hello. אח שלי היקר, מה אומרים צ'אט? מה נשמע אחים יקרים? מה שלומכם? איך אתם מרגישים? מה נשמע? Yeah, I'm a stupid. אח שלי יקר. תגברי חתיך, אח שלי יקר, מה איתך צביקי? מה אומר נועם? מה איתך אחלה אנשים? איזה שם? מה אומר פרוקסן? מה איתך סבין? אח שלי יקר. מתי מתחיל הגמר? הגמר מתחיל בשעה בערך 5:15. פתחתי לייב ככה מוקדם, אתם יודעים, ככה 1v1 עם עניינים, ואז ישר לגמר אחי. וצ'אט, מי אתם חושבים שינצח היום? מי אתם חושבים שינצח היום? תנו לי ניחוש, לא יודע. תנו לי איזה ניחוש. משהו מטורף. מה הולך שי, אח שלי יקר? מה איתך יגדל? מה איתך טמבור, אח שלי יקר? אחלה טמבור. מה קורה? וואלה, אני בסדר, אח שלי יקר. מיסטר סאבג', מיסטר סאבג' ובדיל אתה אומר? וואלה, אני גם יש לי תחושה. וואלה, יש לי גם תחושה, היום סאבג' ובדיל אחי, נותנים בראש אחי. משהו מטורף, צ'אט. סאבג' ובדיל אחי, באמת שהם מטורפים אחי. פולורייז, הלאה פולורייז גם שחקן, אבל סאבג' ובדיל זה משהו. צ'אט, סאבג' ובדיל זה משהו. אם הם מנצחים היום, וואו אחי, באמת שוואו. אין לי מה להגיד. תודה על הסאב, מילנה. טוב חברים, מה אני מכיר עלה? כן, החמוד שלנו עלה, חמוד עלה. יאללה, בואו נתחיל קצת בפורטנייט, קצת 1v1 עם עניינים. יאללה, פורטנייט, איפה פורטנייט? הופ פורטנייט. יאללה חברים, הלו, עוד פעם לא היה היום פעמון, איזה בסה אחי. טוב חברים, יאללה, 1v1 במפה שלי. וואלה, אני רואה שאתם מלא במפה שלי, אהבתם את המפה שלי אני מבין. ויאללה אחי, יאללה, ניתן בראש היום, אחי. וואלה, היום מגיעים אל 13,000 סאבים, איזה מטורף זה, צ'אט. הלוואי ונגיע עם 13,000 סאבים. מה, זה סרטון מתוזמן? התמסחרת? מה הקשר, אחי? סרטון זה סרטון, אח שלי יקר. פשוט שמתי תזמון, אחי, כי למה לא, אחי? למה לא לשים תזמון, אחי? שאנשים ידעו מתי יש סרטון, וזה, ועניינים, אחי, וכן. מה אומר אורקוק? קליקס עלה, לא, קליקס לא עלה, חברים. אבל יאללה, בואו 1v1ים, אני תכף גם אגיד לכם מי עלה, מי לא עלה. בעצם, הם מתחילים ב-4:50 כבר את השידור שלהם, אז כבר ב-4:50 אני חושב שניכנס. אבל יאללה, לא עלה איזה בסה, וואלה איזה בסה שקליקס לא עלה, אחי, איזה מבאס. תקשיבו, מבאס רצח. טוב חברים, יאללה, מוכנים? סימן קרא מפה מי שרוצה. בטח שמגיעים, אח שלי יקר. אני אנריל, יאללה, סוף סוף אורקוק. הגיע הזמן, אחי. יאללה חברים, 3, 2, 1 ואנחנו מתחילים, שימו רדי. שומע הפרש, יש מישהו שאני משחק איתו לפעמים, רניק, לא ישראלי, והוא עשה $100 בזירו בילד 4 שבועות רצוף. וואו, מטורף אחי. כל הכבוד מקסרי. הפרש השחקן, שחקן איתן, שחקן. אני מכבד את השיר שלא נוכל קופירייט מברונו מרס אחי. למה השרטון עבר למחר? הוא היה למחר, מה זאת אומרת? תזמנתי אותו למחר כי היום אני בלייב, כאילו גם מחר אני אהיה בלייב, כן? אבל כן, מה אתה אומר לוקח? וואלה לא יודע אחי. אני חושב אבל שסאבג' ובדיל, האימור שלי, תקשיבו טוב, האימור שלי סאבג' ובדיל אחי. סאבג' ובדיל אחי מטורפים כאילו. חוש השחקן, אח שלי יקר אתה. קוד דנייקורן, וואלה קוד דנייקורן גם שחקנים. האמת שגם הם שחקנים. יש הרבה שחקנים טובים, צ'אט, זה כל הקטע. כל שחקן יש לו את האופי שלו. ונו, קוויזי, שחקני אייגראונד מטורפים. ודיל עם הקלאצ'ים עם סאבג' שמשחקים לואו גראונד, מיד גראונד.
זה הולך להיות ממש מעניין. יש את ברייסיקס והאלו שאני לא כל כך מכיר, אבל הברזילאים, שגם ראיתם איך הם שיחקו באייגראונד מטורף, אתם ראיתם? זה הולך להיות מעניין רצח, כאילו, זה ממש הולך להיות מעניין. זה הולך להיות הגמר, נראה לי הכי מעניין שהיה, כאילו, אתם מבינים? יאללה, אבל כל מי שפה ונכנס בדיוק ללייב, פרגנו לי ככה בלייק, תנו בראש, אחי. ככה שיהיה לייקים עניינים, אנשים יבואו, יראו שאני בלייב, כמו שצריך, אחי, כמו אתמול. וואלה, אתמול, תקשיבו, הגענו ל1000 לייקים, שזה וואו, אחי. באמת שאני מעריך אתכם מאוד, שתודה רבה לכם על לייקים אתמול, באמת, זה פסיכי, אחי. וגם מי ששם עכשיו לייקים, תודה רבה לכם, אחים. מה איתך פרש? מה אומר רוי? מאני מייקר עלה? כן, מאני מייקר עלה בסוף. מאני מייקר דפק קלט של החיים. מטופ 30 הוא עלה לטופ 14, אחי. באמת הוא מטורף, אחי. מה קורה פרש? מה אומר מיסטר וי? מה איתך יגדל? יש איזה יהודי אחד, הוא גם שחקן, התבלבל, חשב שזה פאבג'י? אני מת. אני מת, אחי. מה קורה פרש? אח שלי, יקר אתה מיסטר וי. עוד פעם אני אומר לך, אחי, הגבר. פרש, אתה עם אקסיט לג? לא, אני לא עם אקסיט לג, זה פשוט המפה שלי בלי דיליי. וכשהמפה בלי דיליי, אחי, אתה פשוט, אחי, בצ'ילינג שלך משחק עם פינג נמוך, אתה מבין? ככה זה המפה, אחי. מפה מטורפת. יש לי אישית פה גם 28 פינג. אוף לייב אני חושב שזה יכול אפילו להגיע ל-20. בלי לייב, כאילו. בלי שמשהו קצת לוקח לי את האינטרנט, אתה מבין? למרות שזה לא כזה מזיז, אבל הבנתם. באמת שזה מפה מטורפת, אחי. בוא אומר פרש. זה אנטישמיות שאתה וסומין לו שם. וואלה, אח שלי. לא שיחקתי איתו, אחי. לא שיחקתי, אחי, ולא תודה, אחי. אם אני לא רוצה לשחק. אני משחק עם זנוקס, זה הולך להיות הדו שלי, צ'אט. זה הולך להיות הדו שלי, זנוקס השחקן, זנוקסים. אני וזנוקס נעלה ב-FNCS הבא, תאמינו לי או לא. הם מטורף, אחי. מה קורה? מה אומר נועם? פרש כמה נשאר לך לעלות? אני חושב שפחות מ-60 סאבים, כי אני חושב שזה 50 ומשהו סאבים, משהו כזה. כמובן, צ'אט, אם אתם שמים סאב, כן? ולייק. מי שלא שם לייק, אחי, וואלה, אני אלה אליו, אחי. אני אליו, אחי, אישית. אז תשימו לייק, צ'אט? שחקן, אח שלי, על מי טבע? פה יש את השחקן, תודה אח שלי יקר. אתה מאשר אדיט? לא מאשר אדיטים. אני לוחץ פעמיים בשביל לעשות אדיט. אין לי אדיט און רליס. 100 צופים ו75 לייקים. תודה רבה לכם על כל מי ששם לייק, מעריך את זה מאוד, יא אחים. אוהב אתכם. מה, הוא רוצה לדבר? מה, נדבר עם וייטי? מה אתם אומרים? יאללה, נדבר איתו. מה אומר אח שלי? יאב. הלו פרש, מה איתך? מה אומר אחי? זה יאב, נכון? כן, כן. איך אתה יאב? מה זה, כל יום מחדש אני איתך, אתה צ'יטר, או שאתה עושה לי ג'יין גיים בחברים? אני יודע לתזמן את הזמן. כן, אתה לא עושה ג'יין גיים בחברים? לא. בדוק? נדר. מה יש לך? מו, איך אתה מרגיש? הכל בסדר? כן, וואלה, אני בסדר, מי אתה אומר זוכה? אני אומר מיסטר סאבג' ובדיל, אחי, יש לי תחושה טובה, אחי. אתמול סיכום מטורף. אין, אחי, אתה לא מבין, מאני מייקר קליל, אחי, מה יש לך? איך מאני מייקר, איך? הוא התקשה אתמול, אחי, עוד שנייה לא עלה, עשה קלאץ' בסוף, אחי. החבר שלו עשה בסדר, הוא עלה קלאץ'. בקליקס לא, אחי. וואלה, תשמע, כן. קורה גם דברים כאלו. אתה עם SMG, הנוב. לא, הנה, אני מאני מייקר נגד דניאל בראון. אני שומע. אתה יותר טוב ממאני מייקר? לא נראה לי. תשמע, לא שיחקתי נגדו, כן? כן, בסדר. קריטיב זה לא נחשב. בדיוק. אבל לפי הטורנירים, רבר הוא משחק טוב. מטורף. אין לי מה להגיד, אחי. באמת שחקן. כן, הוא שחקן, אחי. שחקן! אשכרה מאני מייקר, אחי. מי היה מאמין, מאני מייקר. אז זה שעושה סרטונים עם, נו. כן, כן בינס, אחי. כן בינס, אחי. מטורף. צ'אט, אנחנו 122 צופים, בוא נגיע ככה ל100 לייקים. אנחנו תכף מתחילים. השידור של פורטנייט מתחיל בשעה 4:50. ואנחנו ישר נלך לצפות. איך מקבלים רולים בשרת שלך? איזה רולים? אני כאילו חבר מועדון, ואיך לקבל רול? אתה צריך לחבר את היוטיוב לדיסקורד. לא יודע איך עושים, זה לא משנה. לינק. יש שם לינק טרי.
יש שם ממש לינק אחי, ואז אתה הולך אל היוטיוב, אתה מחבר את היוטיוב. סבבה. זה כמה קליקים. רוצה 1v1? וואלה, אני כרגע משחק אחי. יאללה, אבל בוא נעשה איתך עוד כמה ראונדים. זה מקום ראשון, $1,000,000, ואיך זה... מה זה... כמה נגיד מקום שאני מקבל? וואלה, אני לא זוכר. נראה לי, אם אני לא טועה, $325,000 כל אחד. וואט. כמו FNCS, אפילו... סליחה, איזה FNCS, סליחה. כאילו זכית פעמיים ב-FNCS, אחי. בני סנטרל. כן. זה $200,000 שמחולק ב-FNCS, באירופה. והכי קצת זה 10, כאילו 5 כל אחד. הכי קצת זה $5,000 כל אחד, כן. כן. קיצור, הם הבטיחו להם $5,000, אתה יודע, $5,000 לא בא ברגל, אחי. כן, זה מטורף, זה 20,000 זה שקל, מטורף. אחי. כמה? 20,000 שקל. וואלה, כן. צ'אט, אם היה לכם אופציה לקבל 20,000 שקל ככה בפעם, אחי. מלא ויבקס, מה יש לך? סתם. יאללה, עם FHF, אה? הופ, פה. כן, בטח. 1 HP? איי. שיט. 1. איך אתה לא מת? הופה. יאללה, אח שלי. ואתה הימר? טוב, אבל אני אקח את ה-SMG, אחי. יאללה, לעשות. שחקן, אחי. יאללה, בואו ראונד אחרון בזריז, ואז שיהיה לנו עוד עם מישהו לשחק. יאללה, ראונד קובע, אחי. יאללה, ראונד קובע, אחי. צ'אט, מי שרוצה, אנחנו עוד שנייה מחליפים, אז סימן קרא מפה בזריז, סימן קרא מפה בצ'אט. תרשמו, תיכנסו עוד שנייה, אנחנו מתחילים, ואנחנו עוד 4 לייקים ב100, אז מי שעדיין לא שם לייק, תפרגנו רגע לדוט פרש, ככה משהו בצ'ילינג, כי דוט פרש אחי מנסה הכי הרבה. מנסה, משקיע, חברים, ראיתם סרטון, צ'אט, מחר סרטון, אח שלי יקר. גם נפלוש לנו לסרטון, ככה מי שעדיין לא שם לייק, אז אני אשמח אם תשימו. אני רוצה ככה להגיע לפני שמתחילים את הסרטון לאיזה 200 לייקים, ככה משהו טוב, 200, 300, וואלה, יהיה פסיכי, אחי. אתמול בלייב ראיתי מלא לייקים, ראית איזה תמנל אבל, אהבת? ראית את דוד פרש עם זקן? וואי, זה נובני, אחי. הופ, מה קרה, חמוד שלי? הופ, אתה במדרגה, אחי? אתה למעלה. נובני. אח שלי, שחקן! מי שבתמנל זה אתה? כן, זה אני. אבל כבר התגבר הצ'אט, אבל אתם תראו אותי גם... אני אתן לכם ספוילר, אתם תראו אותי גם בסוף הסרטון. ספוילר. פרש, אם אני מכיר ב-V-Win, אתה שם נעשה מה, כן? מה? אם אני מכיר ב-V-Win. עם מי? מה אני מייקר? אם אני מייקר מביא ווין, אני שם מצלמה, הנה אמרתי. סע. אבל למה אני מייקר? למה לא ודיל? עדיף ודיל, לא? אחי, כי הוא יביא ווין, הם יביאו. נו, הם ינצחו את הטורניר, אחי. סתם, אני רוצה פשוט לפתוח מצלמה כשיהיה לי את המסך ירוק, אתה מבין? מתי יש לך את המסך ירוק? תכף. יאללה, אחרון. משתדרג, אחי. משתדרג, חייב, אחי, מה? הזמנתי, אבל הוא קצת בדילי בגלל המלחמצ'קה. יאללה, יאב, אח שלי יקר. יאללה, נייס, אחי. יאללה, בהצלחה, אחי. בהצלחה גם לך. יאללה, ביי, אח שלי. גבר מלך. איזה קוד אתה שם בחנות? FHF כמובן, מה יש לך? יופי, יאב תמיד יודע, לא צריך לשאול אפילו. אחלה יאב שבעולם. מי שלא שם, זיגי יקפוץ עליו בלילה, אבל זה מסוכן. זיגי? מה הקשר זיגי? כן. יותר רע מרקטה, אחי. יותר גרוע מרקטה. הבנתי. ינצח לפי דעתי טייסון? וואלה, נראה צ'אט, לא יודע. יש כל כך הרבה שחקנים טובים שאני לא יודע על מה להאמר, אחי. אבל קנדה הקליץ', יאב? קנדה הקליץ'. אחלה קנדה. יאללה, ביי. ביי, אחי, ביי. יאללה, ביי, אחי. גבר מלך. ביי, אח שלי. יאללה. הכנה... הופה. עיני נועם, אח שלי יקר. קח נשקים, קח את הזמן, אח שלי יקר. וואלה, יהיה FNCS היום, אה? FNCS, אח שלי יקר. יאללה, פתח. שמת לייק כבר, או שאתה מהמניאקים שלא שמים לייק? בטח ששמתי. כן, בטח, איזה לייק היית? וואלה, לא יודע, אבל הייתי. לא יודע? לא. מה, מי לוקח היום? סאווג' או הדיל, אחי. שם עליהם כסף. קנדה עלה צ'אט, קנדה עשה טופ 2, אחי. קנדה כמעט עשה טופ 1, אחי, אתמול. מטורף של קנדה. אבל זה כשאין לו קונטסט, אתם מבינים? זה כשאין לו את מליבוקה בדרופ. כשיש לו את מליבוקה בדרופ, הוא אוכל תסביך על מליבוקה, אתם מבינים? ובוא נראה מה הולך לקרות היום, צ'אט, כי...
היום אחי זה על הכסף, כן? זה אם מישהו אחי מפשל איזה ראונד אחי או משהו, זהו, הלך לו, כאילו הלך לו המקום אחי. אשכרה, $1,000,000 אחי מי שמנצח. תשמע איזה מטורף זה, אח שלי, אתה בא לנום פרש? לא הבנתי. אח שלי, בוגה עלה חברים. בוגה הקליט שביום הראשון של הטורניר. איך קליקס לא עלה? לא הבנתי. איך קליקס לא עלה? וואלה, אם הוא היה עושה עוד קיל אחד, הוא היה עולה, שתדע. קיל אחד. וואלה, אם היית הדוש לו, הוא היה עולה, אני מאמין. כמובן, מה זאת אומרת, אח שלי יקר. אין, אבל קליקס לא מכיר אותי, מה אני אעשה אחי? צ'אט, יאללה, זה עוד דקה מתחיל בערך. עוד דקה מתחיל השידור. השידור של פורטנייט, ואנחנו נתחיל לצפות אחי ב-FNCS על הפאקינג $4 מיליון. המנצח מקבל מיליון. ויאללה, בוא ראונד אחרון בזריז, כי זה עוד שנייה מתחיל. יאללה. כמה זמן? דקה בדיוק אחי, מה מלא. וג'ט מי שיכול, תישארו ב-FK במפה אפילו מצידי, לא כזה משנה לי אחי. תהיו FK במפה, ככה בצ'ילי, אתם יודעים. יאללה אח שלי יקר, אוהב אותך, ג'י נועם. צריך כן. אחלה נועם שבא לעם. צ'אט, יאללה, כמובן לייק למפה. תשארו אפילו ככה FK, אתם רואים? הנה נשאר FK, והופ, מעביר לכם מסך. יאללה, איפה פורטנייט? יאללה, דקה 41. טוב, יש לנו דקה 41 עוד. איפה נועם? נועם, אתה פה? איפה נועם? אני מקווה שנועם פה, יש לנו עוד דקה 49. בוא, יש לנו דקה 49, בוא, יש דקה 49, בוא, יש לנו עוד קצת זמן, בוא אחי. רגע, אני מלא פתוח, אתה שומע פעמיים או שלא? בעצם אין לנו זמן נראה לי. נראה לי בגלל שיש לי דילי במחשב, זה רושם לי עוד דקה ומשהו. שחק כמה בחנות. יאללה, שחק, יאללה, נו. יאללה, 35. לא שתענה לי, מה אומר? ונילה. מה קורה פרש? זה שוב אני, אח שלי יקר אתה, ונילה אחי. ונילה, אתה אבל מהבית ספר, אתה אחלה גבר. היית ונילה לומד מהטוב ביותר אחי. שחקן! יאללה. שחק. מה, היית משחק פייבים פעם? תגיד. כן. איפה, בפרטיזן? למה פרשת? כן, פרה על פייבים. וואלה, כן, וואלה, גם אני הייתי משחק, פרשתי גם. וואלה, פורטנייט זה רק לשחקנים. ונילה, עניתי לך, אחי, מה יש לך? הכל בסדר? פה יש מה אתה אוכל? אני אוכל סקיטלס, צ'אט, מי שמכיר. התחיל? יאללה, התחיל. יאללה, אח שלי. יאללה, התחיל, יא גבר. ביי. שחקן. שחקן. יאללה, ביי, אח, אוהב אותך רצח. יאללה, אח שלי, צפייה מענה. תודה. יאללה, חברים. יש לנו את זה, צ'אט, יש לנו את זה. הופ, מסך גדול. אבל למה רואים מסך שחור, אחי? רגע, חכו. רואים מסך שחור למשהו. למה רואים מסך שחור, צ'אט? מה אני רואה, אחי? עכשיו זה הגמר של הגמר, צ'אט. עכשיו זה הגמר של הגמר. מי שפה ועדיין לא שם לייק, שימו לייק, אחי. וואלה, מסך שחור, אחי, מה זה? למה מסך שחור? הלו, פורטנייט? אתם בסדר? זה הגמר, כן, זה הגמר. צ'אט, לא יודע מה איתכם, אבל אני רואה שם מסך שחור. אני לא אראה לכם מסך שחור, צ'אט. מוגזם, אחי. הלו, פורטנייט? הלו? מה זה? מה אני רואה? מה איתך פרש? מה אומר פרשמן? מה איתך ניר? סנס? סימן קריאה סנס, אח שלי יקר. וואלה צ'אט, רואים מסך שחור, מה אני יכול להגיד לכם? תסתכלו, הנה, תראו. מה זה, אחי? מה זה, צ'אט? מה זה, אחי? אני פשוט רואה מסך שחור. מה, אבל...
נו, אבל אחי, אני ארגנתי כבר סקיטלס, עניין... הופה. הופה, התחיל. הופה. נו, מה 6 דקות, אחי? מה, הם מסתלבטים? וואלה, עבדו עלינו, צ'אט, עזבו. איפה נועם? נועם, בוא, יש לנו 6 דקות, נועם. הופה, שוב פעם חזרת, היה שחקן. אין, עובדים עלינו, אחי, מה זה? סקאמרים אין, עוד פורטנייט. חרא על פורטנייט. למה ככה? אחלה פורטנייט. רגע, זה לא באיסי. אפשר הגדרות גרפיק, כמובן, אח שלי יקר. הגדרות גרפיקה, בוא אני אראה לך. אפילו שאני באמצע פייט. תראה. אח שלי, אני ממתין. פרפורמנס מוד, 200 FPS פול סקרין, עניינים. view distance far, הכל על low meshes, וזהו, זה הגרפיקות, אח שלי יקר. יאללה, צחק. זה FHF. שחקן! בוא. איזה פיק עשיתי עליך, ראית? אין, מבטיח. לא, הכל טוב, סנקי, הכל בסדר, אח שלי יקר. באת לעשות טוב בסופו של דבר, אח שלי יקר, מעריך אותך מאוד, יא גבר. הופ, 90 אחי. 20. פול בוקס. עלית לשם. הופה. אתה בסדר אחי? נראה לי נתקעת בקום. עוד פעם. שיט, לא ראית כלום. מה זה? לא שומעים אותך, מבטיח. למה לא שמעתי? לא, במשחק. כאילו, לא אותם מיקרופון. זה מיקרופון אחר אתה שומע? בוא, לא, עזוב. סבבה. רגוע. פשע שחקן? שחקן! וואי, מה זה השחקן הזה? אין, אח שלי יקר, מה? הטוב ביותר, אחי. טוב ביותר בארץ. טוב ביותר. נו, אמרתי לך. באיזה יום זה? הסולו ויקטורי קאפ. יום ראשון. וואלה. כן. אבל לא נראה לי שאני משחק אותו. משחק? לא נראה לי שאני משחק אותו. שמאלי. מה, עוד ארנינגס. כן, אבל יש לי שיעור באותו היום. אתה מבין? לא יכול להבריז. אח שלי יקר. כן, מבין. זה לא בית ספר, אחי. זה לא בית ספר שאתה יכול להבריז. אתה מבין? מה זה, בנום? או כאילו סתם? כן. שחקן! מה אתה יכול לעשות נגד השחקן הכי טוב בארץ, אחי? כמה מה זה מתחיל? אח שלי יקר, אתה אוחיון. אבל בלי דברים כאלה, כפרה עליך. אהלן פרש, מה אומר סלאפי? פרש, אני עוד כזה 2. מתי מתחיל? עוד 2 דקות, שט. אתה בנום? כן, אני בנום. אהלן פרשי, אהלן סלאפי, אח שלי יקר. הופ. בוא, אני מתה בוא. שחקן. השחקן הכי טוב בארץ, אחי. נו, מה לעשות? קשה.
אין מה מה אומר לעשות, פרשי? מה אומר? לא. למה אין מה לעשות? יש מה לעשות, אתה יודע. אתה בא לבית ספר, אחי, ולומד ממני, אתה מבין? מטורף. שמע, אתה פסיכי, מה זה? אני שחקן, אוכל. אחי, אתה בסדר? אתה בסדר שם? אתה בסדר? וואלה, טיפה כואב כן, בראש, קוויקס, אבל כן. הכל טוב. מתי פיינלס מתחיל? בוא נראה. דקה וחצי צ'אט. דקה וחצי זה מתחיל, אני לא מאמין אחי. אשכרה אנחנו הולכים לצפות בפיינלס FNCS אחי. משהו מטורף, עוד דקה וחצי בדיוק. יאללה. הופ. הופ. איזה פיס אכלת. שלי, אני בורח לך מהפיס, מה קרה לך? בסדר, יש לך מזל שלא שמתי רצפה. היי, טעות שלי. פיס. אוי, ידעתי שתעשה את זה. נופתח. רגע, טיפה, רגע, אני אפתח אדיט, אשים לך קון פה ושם. הופה. הופ, אבל זה שלי אחי. הופ. פיס. מה זה, אתה יודע את כל המהלכים שלי, זה לא פייר. אח שלי שחקן. מה זה, אתה... מה רשמת? סופלר, לא הבנתי. בוא נראה מתי זה מתחיל. יאללה, 20 שניות. יאללה, אח שלי יקר נועם. יאלה, חזרנו. ביי, אוהב אותך גם, אח שלי יקר. יאללה, חברים, כמובן נשארים FK במפה. ויאללה, צ'אט, 18 שניות. לך לישון, אח שלי יקר, סופלר. הופה. יאללה, אנחנו מתחילים, אחי. בוא נגביר לכם טיפה נגביר. The FNCS Global Championship, this is day number 2. הנה the הוא. moment you have all been waiting for. Because we're already heading into הנה, game number 1. היידה, אח שלי היקר, התחלנו, חברים. He doesn't have time to sit back. Nice shot's gonna be fired. That is a huge siphon and refresh. Cooper going absolutely הנה, nuclear. ג'רס, אח שלנו היקר. Back-to-backs here. Cooper won't let it go. But it's Bryce and Chubbs just stole away the game. Game number 2 איזה is about מטורפים to הם, start אחי. now. Keto's using that early high ground to his advantage, but it only lasts for so long. Cheating and Pixie אח שלי take יקר, the אתה game. סופלר. We are ready to just get right back into all of the action. This is נרשמת game סופלר, number 3. זהו? אתה J-Mark בפנים, getting אחי? trapped. Moneymaker comes out on top. Duke and Edgy, they know that they needed this one. Now it's Duke left in a solo clutch situation. וואלה, סנאקי. Massive shot though onto Saint. וואלה, סנאקי מעדיף את ה-140, אחי. אומר לך את האמת. Victory royale out of nowhere. It sounds like game number 4 is ready. Pink coming back here. They drop Miro. Take down Cooper shortly after. Look אבל at תודה רבה שבכלל אתה שואל אותי את זה, אח שלי יקר, מעריך אותך מאוד, יא גבר. זה הגמר נכון, כן, מראים את מה שהיה אתמול פשוט. Digit eliminations. Let's go, boys. The very last chance for any one of these teams to וואלה make it חברים, into the top 25. זה מראים את מה שהיה אתמול. Every one of these teams are below them are getting eliminated. Moneymaker עלה, זה מה שמצחיק אותי. Moneymaker עלה, אחי. Peter Bot just dunks him out of the lobby. Noxy falls, 1v1 situation. ותהיו versus Groves. Groves goes down. ותהיו takes him out. The only thing left is to start focusing on grand finals of the global championships. יאללה חברים, וואו. זה נראה מטורף, אחי. יואו. Fortnite fans from around the globe, welcome back to the FNCS וואי, זה נראה Global מטורף, צ'אט. Championship. אני מהמר על ויקו ופיניקיו. וואלה, אני חושב שבדיל וסאבל. Sunday. 50 of the best duos from around the למה נראה לך world יש לי will ביטחון battle it בוויג'ר out. ממך? But only one אחלה גבר, duo סופלר. can walk away. Global זה יפה, זה נראה champions. מבחוץ. וואלה, Please מבפנים give זה עוד a יותר big יפה, welcome אחי. to Vivid and Levin 2K. They'll be analyzing all יואו, of הנה the ויביד, things, צ'אט, מי gentlemen. זוכר את ויביד? Here we go. The crowd is hyped. אחלה Thank ויביד, you so אחי. much for that. מי זוכר את ויביד? הוא פעם היה, אחי, שחקן, פעם. פעם היה שחקן. Fortnite יש לך? action, next אתה מוזמן לרשום סימן קרח בר, סימן קרח ממקלדת. אם אתה רוצה תראה גם למטה, יש לך שם הכל, בפרט מחשב ועניינים. One thing, Levin,
I gotta get a pinch. Give me a pinch. Give me a pinch. Okay, that means one thing. It is real. We are really here. The global championship. We have been talking about it all year. Majors 1, 2, 3, last chance major. The storyline was set up earlier on in the year. These players knew what they were fighting for throughout the entirety of the year. And the fact that we have finally arrived on the day gets me so excited. To think that all that hard work all throughout the year comes into this moment here. The pressure for them must be immense, right? But even here, I'm feeling it, right? The nerves, because וואו, we've אחי, seen all מטורף these זה different נראה. teams תראו show כמה אנשים, such אחי, high יואו. levels of skill. But to think it's only going to be one duo, one אוהבים team פורטנייט, that אחי. gets to walk away with that trophy. הלוואי ויהיה לי כזה, אחי. הלוואי ויהיה לי כאלו צ'אט, יהיה לי כמוכם, אתם באים לי לטורניר פורטנייט, שאני אבוא לפיינלס מטורף, אחי. We will have 6 games today, but if you want to be global champions, you have to bring everything today. You cannot think what could have we have done, what are the things we could have changed. No, today is the day. Yeah, 100%. I like the fact that you called out 6 games, right? Because we were asking ourselves, how are those 5 games going to go on Friday and Saturday? And they changed so much, right? The leaderboard was bouncing up and down. Teams were flying up it, flying down it. Which means that every single game just matters מה זה, מתחיל עוד 30 דקות, אחי. מה, צ'אט, אנחנו נצפה בהם עכשיו 30 דקות, אחי? צ'אט, אני אומר אולי נחזור ל-1v1, אחי? אין לי כוח לצפות בהם 30 דקות, אחי. Absolutely, man. Well, of course, it's not just going to be us who you are hearing from. Let's take a walk around the venue. Fans from all over are gathered here. So let's kick it on up to the casters for them to say hello. Thank you so much, Zeke. This place is out of this world. The fans are amazing, and we're ready to see this action after day 1 and day 2. It's hard to believe that this is going to top it all. That's right. What a competition it was, day 1 and day 2. And now we get to get here the 50 best who have really crawled their way, battled their way through the brackets for the first ever of its kind in person here. Imagine you make it this far, and then you have to make it to Sunday, but this will טוב, be קיצור, צ'אט, יאללה. בואו נעשה קצת 1v1 עם עניינים איתכם. נעבור גם על הדויים שעלו, אבל נעשה את זה כמעט בסוף, כי ואז נתחיל כבר את הזה. ואז כבר נתחיל, צ'אט, ואז כבר נתחיל. טוב, יאללה, איפה נאור? יאללה, נאור, אח שלי. תודה רבה ששיחקת איתי, אני עובר, אחי, סבא? יאללה, אח שלי יקר, אוהב אותך, נאור. יא גבר, נאור. ביי, אחי. הבאת כסף פרש? כן, הבאתי כסף, דגן, מה שאתה אומרת, אחי? אתה לא יודע שהבאתי? קראתי פעמיים, אחי, פעמיים כבר הבאתי, דגן. כמה? 200, אחי, 200 כללי 200. טורניר אחד סולו דגן וטורניר אחד דו. מה אומר דבי, האח שלי יקר? צביר אחי, לא דבי. איך פעמיים? 100 ו-100, כן 100 ו-100. מה אומר אחי? מה אומר? וואלה. נט אומר לוקח היום. אני אומר סאבג' ודו אחי. אני גם רוצה. סאבג' ובדיל, סליחה, סאבג' ודו עליך. מה הקוד למפה? תרשום סימן נקרא המפה. הנה כבר רשמו אחי, ויש לך גם למטה בתיאור. אז כן, מה שיותר נוח לכם, צ'אט. נו, מה אומר? איך אתה מרגיש, אחי? זה בסדר? אתה לא פוגע פה, תשמע. מה אני רואה, אחי? מי שיחקת? עם זנוקס, אחי. זנוקס דגן. מה הולך, מרקוס? פשוט אתמול עלית... צ'אט, אתמול עלינו בלייב אחי 300 סאבים. וואלה, היום חייב להגיע ל-13,000, נכון? תגיד כן או לא. כן או לא. מה קורה דניאל? מה אומר פלקס? אח שלי, איך אתה מרגיש? אחלה פלקס שבעולם. יו, מה אני רואה אחי? לא, אתה מפרק אותי אחי, מי זה? אתה מפרק אותי, אה? כן אחי. נו, מה אני רואה, אחי? פרש, אני אמצוף. מה זה?
אני מצופה ב1v1 ויש לו אז אצל ה... וואי, וואלה שערוץ לממד אחי, דחוף. איפה הפייסקאם? אח שלי, פייסקאם צ'אט תהיה כשיהיה אחי. מחכים למסך הירוק, לא ככה? מה אומר פרש? מה אומר איתה אח שלי יקר? סתם ברור שכן. וואי. אני אומר ודיל וסאבג' או אייקרון וקול. וואלה צ'אט, אני לא יודע אחי. אני באמת לא יודע, זה כל כך קשה לדעת מי ינצח שם. כי תחשבו צ'אט, תחשבו, זה כולם שחקנים שם טובים. אין אף אחד שזה נוב אחי או משהו כזה או אחר. כולם שם שחקנים מטורפים אחי. ווואו, וזה הולך להיות מטורף. פינק לא יודע, פינק לא נראה לי אחי. מה אני רואה? תעשה לי שיט חמרת, אז שחקים. פרש בבקשה עבור שחקן, אח שלי עושים עד 3 כזה, ויאללה. זהו כבר 3, כן אבל נזרום. עד שזורם, צ'אט, אני עושה עד שזורם אחי, ואז אני עובר שחקן, אתם מבינים? ככה שיפר לכולם. נו, מה אומר? איך הוא קו? דביר כאילו? כן. דביר עם הר הפוכה, אהבתי. כן, רק השחקן יוצא במצבים כאלו, אתה מבין? רק השחקן ייתן לך שוטים כאלו. אח שלי יקר. שחקן. פה לך? פה, מקדימה, פה, קום. מה, אתה לא קופץ, אה? יש שם בעיה. וואה, איזה השוט הזה. שחקן! אתמול היה איש ענק וזה היה סופלר. כן, סופלר היה שם, מה יש לכם? שחקן סופלר אחי. סופלר זה היה הבאפט פלייר איזשהו. מאני מייקר לוקח מקום ראשון? מאני מייקר? וואלה לא יודע צ'אט. לא יודע, באמת לא יודע. באמת יש שם כל כך הרבה שחקנים טובים, זה לא יאומן אחי. כל העולם גם, שחקנים מכל העולם אחי, משהו מטורף אחי. הופ, פול פיס. הופ. אח שלי, הופ, בא לך מהצד. מאחורה, מקדימה. פה, מאחוריך, קדימה שלך. הלו, תרגע, הכל בסדר. פול פיס. לא, אתה עובר לי דרך קירות. פרש, מה אומר על התמונה שלי? וואי, איזה תמונה, יאללה, ואני גם למה אתה מסנן, אתה פוז? אח שלי לא מסנן אף אחד פרופנס. מה אומר אח שלי יקר? איך אתה מרגיש? יאללה, בוא רעמד אחרון אחי, ודזנו לבא בתור, סבא? יאללה, אח שלי. מה אתה אומר, אני מגיע ל-13,000 סאבים היום או לא? בטוח? מה, אני אבדוק כמה סאבים אנחנו רגע? רגע, תכף אני אגיד לך. עוד לך אחי? עוד פעם מאחוריך? וואו, תפסתי אותך שמה אחי. מוגזם הייתי אומר. מוגזם. טוב, בוא נראה כמה סאבים אנחנו בזריז. זריז. שימי לייק YG. Don't get me dirty. בוא נראה. אני מת מרקוס, מגיע להם אחי. 49 סאבים אחי, אני לא מאמין צ'אט, עוד 49 סאבים אחי. No סטלבט אחי, no joke. אשכרה. יאללה אח שלי יקר. יאללה ביי. נדבר איתך גבר. יאללה, שחקן המבטור צ'אט, אתם מוכנים? 12,951, בדיוק פרופנס. עוד 49 סאבים, אנחנו 13,000. מה, אתם מטורפים צ'אט. אז מי שיכול ולא שם סאב עדיין, שימו סאב, שימו לייק, אני באמת משקיע בטירוף. אפילו הנה, סרטון הכנתי לכם, אתם מבינים? מטורף אני אחי.
מה קורה פרש? מה אומר ברקו? אח שלי יקר, איך אתה מרגיש? מה איתך אלדד? מה אני שומע? מישהו יצא איתי והוא יצא פשוט. אני מת. מה איתך פרש? וואלה אני בסדר. יאללה ודינה, תן בראש אחי. מה שבא לך, פרופנס? הופה, יצאנו עם פלקס אחי, אני לא מאמין. האחד והאגדה. מי זוכר ב-FNCS? ודיל וסאביג' ודאי. מה אומר פלקס? ינוב. אחלה פלקס. פלקס VFX. נכון? אחלה גבר אתה. נו, איך אתה מרגיש? הכל טוב אחי? נהנים? יאללה, טוב לשמוע אחי. מי זוכר ב-FHF? אמרתי אחי. סביד ודיל אחי שלי, כאן. מה אומר השחקן? מה אומר נועם? יש שחקן, נועם. כמו ודיל נתן קלאץ' רציני? וואלה כן אחי. ודיל המטורף אחי. Treat me like YG. Don't get me dirty. הופ. מה אני רואה? פספסתי את זה. אח שלי יקר. אל תשכח שאתה נגד השחקן הכי טוב בארץ, אה? בטח. בטח. הופ. עד אליך. אהבת? פיצה של העליון. אלדד ושמואל בגמר. וואלה שמואל עלה לגמר אחי, אחלה שמואל. 13,000 חלוקת מוד. נראה פרוזי, נחשוב על זה. אפשרי, אופציה. מה אני רואה? הפלתי אותו והוא עדיין אצלי אחי למעלה באוויר. אני כאילו נתקעת באוויר, באמא שלי. שם כסף אחי שלי, פשוט נתקעת לי באוויר. טוב. איזה אדיק אם הוא דופק לי, מה אני רואה אחי? מה אני רואה? מה אני רואה אחי? אתה משחק טוב ל10 פקטלוס. איך מהפינג? אני 30 פינג אחי. יש לך אינטרנט גרוע? אפילו אני שומע אותך מצליח. מה אני רואה? וואלה, הכי טוב אחי, אני פשוט לא מנסה, אתה מבין? אח שלי, שחקן! דן פריים הפרנזי פריים. תשמע, הפרנזי כעיקרון עשה יותר כסף, נראה לי פרנזי אחי. מה קורה אגם, אח שלי יקר? אחלה אגם. הופ.
מה קורה? מה אומר? נאור, אח שלי יקר, איך אתה מרגיש? אני לא מצליח לקפוץ לאנריל, אני תקוע בצ'מפיון. עברת לי דרך קירות פעם. תשמע, אתה כזה מזליסט בלעבור דרך קירות, באמא. אחד המזליסטים. אני חושב שיש יותר מדי לאגים. תודה. בסדר, אני נותן לך פור, הכל טוב. רגע, אני אדליק מזגן, למה נהיה לי חם, אחי. וואי, מתי יהיה חורף, אחי? אין לי כוח, בא לי חורף כבר. אפשר חורף צ'אט? תנו לי חורף ככה בצ'ילינג, אתה יודע, נהנים מהחיים. יאללה. צחק. רגע. נוח לי לשחק. So freaking bad. Every time I close my eyes. למה זה לא הורס לי את הקיר, מה? זה מזל, אחי. יותר מזל מספר. ללכת לאכול קטיצת סרטן? וואי. איפה אתה תמצא כזאת, אחי? מה, אתה בספנג'בוב, אחי? נו, אחי, למה זה לא בונה לי? בבא בואי. לא, אני לא מצליח להבין. לא בונה לי פשוט, לא יודע למה. לא עושה לי אדיט. איזה כיף. תשמע, מקום ראשון ודיל וסאביג' כנראה, אחי. אתה משחק כזה טריירד, זה לא אומן, אחי. אני לא חם בכלל. אתה משחק טריירד. זה על החיים. כן, כאילו זה על החיים שלך. לא, זה באסה. מה אני רואה? זה הריטיק הזה עכשיו. אני מושג מה אנחנו עכשיו. אתה בשמאל בכלל. הלו? משחק? די לראות בדרך קירות, אחי, מה אני רואה? לא! אתה רואה בדרך קירות, אחי, מה הולך פה? טוב, כמה זמן יש לנו? בוא נראה. 13 דקות, אחי. יאללה. יש זמן. בוא ראונד אחרון, אחי. ואני מעביר שחקן, סבבה? סגור. הנה, מה זה? פלקס הזה שחקן! יאללה, שם. כן! פה יש, אני הולך לראות את הסרטון חדש שלך? למה לא, אח שלי יקר? כן, את הסרטון, אחי, תהנה. הכל יהיה בסדר, אח שלי יקר. נפלתי. אז איפה אתה? למה אתה כזה למטה? רואה איך אתה אוהב לגעת קירות טוב? די, אני לא מצליח להבין, אחי. יאללה, אח שלי, ג'י ג'י, אחי. יאללה, ביי, גבר, אוהב אותך. אמא מתקשרת. מעלה. לא, אמא. איזה קוד אתה שם בחנות? וואלה, FHF. יופי, כמו שחשבתי. כנס לדיסקורד, מהר, פלקס. אחלה פלקס. אחלה פלקס, ג'י ג'י לפלקס. הסרטון נראה מושקע. וואלה, אני השקעתי, אחי, בעצמי צ'אט, באמא, אחי. אני עשיתי את הסרטון, אני ערכתי אותו. ניסיתי להשקיע כמה שיותר.
שהוא לא יהיה משעמם, שהוא יהיה סבבה, שהוא יהיה כיף לצפות, ויש גם קטע מצחיק בסוף, נותן לכם ככה ספוילר, אבל כן. אין, איזה גאון אני אחי, אין, אתם תראו את הסרטון הזה, תגידו וואו איזה גאון פרש. פרש סרס, ראיתי וואלה מי שיצא איתי, ואני לא אחי. תעשה חיפוש פשוט. טוב, זה מתחיל עוד 11 דקות, צ'אט. מה אומר, אחי? בסדר. וואלק. אני גבר מלך. אתה, מה אתה חושב עסקי? מה אתה אומר? מה אתה חושב עסקי? עסקי מי? ב-FNCS. FNCS? וואלה, אני לא יודע, אחי. אבל אני חושב שודיל וסאביג', אחי. וואי, זה באמת הם טובים. אני מתלבט, אני לא יודע. תודה לך. בואו אחרי ראונד אחרון ונתחיל כבר לצפות, כי זה תכף מתחיל. יאללה. יאללה, סע. כאילו כמה ראונדים. אחלה שמשון שבעולם. אחי, יש לי... למה יש לי 200 פינג? וואלה, לא יודע. כנראה באג או משהו. הייתי בלייב, יש לך... מה, יש לך אינטרנט גרוע? יש לך... כן, אמור להיות לי סיבים של בזק. לא יודע מה יש לי. בזק זה נזק, אחי. אתה לא מכיר? היה לו. זה לא פאש הפרש, כן, אח שלי, לפרש מפה, מטרה. למה יש לי 200 פינג? לא, אני... יאללה, בואו עוד כמה ראונדים אחי, יאללה בזריז, וכבר אני הולך להתחיל לראות. הנה, תראו בוא נראה מדרגות, איך אני אוהב את המשחק הזה לפעמים. מה לעשות אחי? יאללה צ'אט, אנחנו גם עוד שם ב-13,000, אז מי שיכול שימו ככה סאב, לייק, פעמון אח שלי יקר מי שיכול, ויאללה, ותכף מתחילים. נו, ירדתי בשבילך ואתה לא אומר שם. אתה אומר? ערוץ איזה לי טוב יושב. שחקן, אח שלי, מה תגיד? יאללה, זזתי תהנו, מה תפוזי? יאללה, אח שלי יקר פרופל, תודה שבאת אח שלי, תבוא אחר כך. כמה זמן נשאר אתם עושים? אחרי שאתמול בלייב של דידקשן הספק, אני מת אחי. איזה מטורף אותך, מה אתה אומר? עוד כמה זמן זה מתחיל? תכף, ממש תכף זה מתחיל. אח שלי יקר, יאללה אח שלי שמשון. נדבר איתך סבבה? יאללה ביי. יאללה ג'י, איזה קוד אתה שם בחנות, תגיד? מפייצ'ף. יש לך שף. אני מפייצ'ף 100,000 סאבים. אוהב אותך אח שלי יקר, יא גבר. יאללה ביי אחי, שמשון יא גבר. יאללה ביי. יאללה בוא ללייב אחי, לצפות, ליהנות. טוב צ'אט, בוא נשים כמובן לייק למפה. נשאר במפה גם FK, כי למה לא אחי? יאללה צ'אט. בוא נלך לצפות. בוא נראה מה יש להם להגיד להם. זה עוד כמה דקות מתחיל, ובדיוק קנדה מדבר, אז בוא נראה מה יש לקנדה להגיד. יאללה. Like just go somewhere else and be uncontested, right? And I've already been landing here, and I really believe that I have the best drops at this spot. And I mean, if Thomas really could land, Thomas could land anywhere, I think, on the map. Like unless it's not like the best teams, he would get uncontested 100%. So you're actually backing him for the win today? I mean, it's not backing anything. I'm just saying, like, I'm just gonna try my best, right? But I'm just here to have fun. All right, and Thomas, what about you? Because I know you've said second place isn't good enough after you missed out on winning major #1 this year by 1 point. So what are you going to give this competition today? I mean, we just try our best, like try to get as many late games as possible and try not to get elim off spawn. So yeah, we'll do our best.
Copenhagen, would you like to see Thomas and Canada do their best today? Boys, I know you're going to give them a show. Shake hands as we head back to the desk. זה תומאס וקנדה, הם לא ביחד. הם אחד נגד השני כאילו. Treating it somewhat lackadaisically, right? Just saying, yeah, I've accepted defeat. I don't buy that, Canada. I feel like this is a misdirect. I'd like to hope it is. Unfortunately, I don't think it is. Because he's been saying this for a while. Like, you asked him I asked him the week like before the tournament, he was like, yeah, I don't think it's over. And I think for anybody who doesn't really understand, היום זה 6 משחקים, כן. that just shows you how good Thomas is. Because Canada is one of the most confident and one of the best players in the world. And he thinks against Thomas HD is over. So that just goes to show how good Thomas really is. זה הגמר, כן, זה הגמר, חברים. And you know, I mean, this will prize money, right? Okay, let's just maybe we just זה take it הגמר, זה עוד slow. מעט מתחילים, אחי. Maybe we take it a little עוד שנייה slow. מתחילים, צ'אט. Let's shift gears here. Let's talk about Acorn going up against Pink. I cannot wait to see what happens here because again, it's a repeat of a battle we got to see on Friday during the upper bracket, and it's one that I'm not sure how differently it's gonna go, Vivid, because Acorn and Code, even though they were up against Pink and Vico, they still did incredibly. Yeah, and listen, me and Levin were talking about who we think's gonna win the global championship, and I was like, gosh, I really want to say Acorn and Cold, but they're contested, and you know, my competitive side is like, oh, that's such a disadvantage. A lot of these scenarios for the teams, but then everyone was like, well, I mean, upper bracket day, they won, and it was the same situation. I was like, oh my gosh, wait, they won the upper bracket by 70 points, and it was the same situation. And Pink was in disbelief almost by how impressive those guys וואי, גם were. הליבוק Because coming המטורף, into the אחי. competition, Pink and Vico, גם they had הליבוק cooked הפסיכי, up אחי, so צ'אט. many different strats to try and nullify Acorn and Cold. Pink and Vico are used to being contested. כולם שחקנים טובים, אין, זה פשוט כולם טובים, צ'אט, אתם לא תוכלו לדעת מי ינצח מי לא. Let's make it as uncomfortable for them as possible. They won't be used to it, right? They won't be able to מה זה, know how to מי אתה adapt. רוצה? But או even בדיל או coming into סאביג' או it, קנדה, using the מה? strats he had cooked up, אני רוצה או he still סאביג' didn't face ובדיל, Acorn and Cold, and או after the קנדה tournament, Pink was והדוש like, לו. I guess he's just a goat, because וואלה, לא יודע, nothing אחי. phases, and מי I don't know שיהיה what יהיה, he can אחי, do to אורי. really stop this guy. I mean, that is a lot אני of רוצה סאביג' respect ובדיל ים, to אחי. give to סאביג' ובדיל somebody מטורף, that you או are מליבוקה ותומאס, contesting. שגם But I mean, פסיכי. like, Acorn and Cold deserve it, right? Cold always talks about Acorn being the best IGL in the world. And then I think everybody knows Cold is definitely one of the best והוא גם משחק, והוא גם fraggers. משחק, Sometimes you just be ברור. like, hey, can you go איך find me בוגה the לא limp? ישחק? It's done in like 5 seconds. Yeah, easily. If you were going to make like a player of the year award and you had to have a top 3 shortlist, Cold 1,000,000% would be in that זה top 3 מתחיל עוד 4 throughout דקות. the course of the year. צ'אט, בואו בינתיים נראה לכם מי עלה. Absolutely. Well, I'd love to get the perspective of Pink and who bet. בואו נראה לכם בינתיים מי עלה. רגע. איזה גבוה, כן, הוא גבוה רצח, אחי. הם חופרים? כן, חופרים. טוב, חברים. 50 אנשים במשחק? 50 אנשים במפה שלי? לא מאמין, אחי. יואו, מה אני רואה? אתם מטורפים, אחי. כל הכבוד, צ'אט. יא, אחים יקרים, תמשיכו ככה, הגברים, הם מלאכים. 40, 36, מטורף, אחי, מטורף שלכם. תשארו הפקים במפה ותצפו בי, אחים. טוב, בואו נראה מי עלה. נראה לכם פה ככה את שתי מה שנקרא את שתי המשחקים. טוב, אייקורן עלה, קוויזי ווונו עלו, שעשו טופ 1, טופ 2. ריט עלה, מי שמכיר שחקן קונטרולר, שחקן מאוד טוב. רייז ויאמזו, שחקן NA סנטרל, שזה ה-NA ריג'ון. קאמי וסטי, כמובן, הפולנים. קאמי וסטי, השחקנים הכי טובים, אחי, שאני מכיר, שכל הזמן עולים. אלכס ווורפי, שזה לא ציפיתי שזה יקרה, אחי. אלכס ווורפי, שחקנים מאושיאניה. כל הכבוד שלהם. טרולקס וצ'יקו, גם טרולקס שחקן מאוד ישן, הוא וואו אחי, וואו, באמת שהוא בין השחקנים שכאילו הוא כבר לא מעלה כלום, אבל הוא עדיין משחק ועדיין עולה, כל הכבוד לו. צ'ארי וגירס, טופ 8, גם עלו. בובי ולארפקס, לא יודע מי זה. בקה, אחלה בקה בפארז, מי שמכיר, בחור רציני. פליקזי וגרייפי, אשכרה פליקזי עלה, אחי, מטורף שלו. פסטרוקי עלה. קיילי עלה, מזלה פייפר עלה, תומאס HD ומליבוקה כמובן, החברים שלי, אקס פורס, בוגה וטרץ, אחלה בוגה שבעולם, טייסון ומרסטאץ' כמובן, בלקה ומיקסון, לא, אני מכיר אותם אבל לא כל כך מכיר אותם, פולנים גם אני רואה, סטרייקר וזה ברזילאים, ספינקס ופויו גם עלו אחי, קרייזי רפקו, זטה גזלרום, הבנתם?
WAR, משרי וויז'ן ראו, כל הכבוד להם. אליט בולטס וטוריק. וואו, טוריק עלה, אני לא מאמין. טוריק זה גם הוא, זה רוסי אחי. מישה אחי עלה. מישה אין לי מושג מזה, אבל נראה לי גם רוסי. ואפקס איידרופ. איידרופ ומאפי, מי שמכיר, שחקנים מטורפים. זה היה ביום שישי, זה היה הגמר הראשון. סבבה, זה היה כאילו מי שעולה טופ 25, וזהו. ואז היה עוד יום לעלות, שמי שעושה טופ 25 ועולה, כי מי שלא עלה יום קודם, הוא בא לפה גם. ומי שעשה פה מקום ראשון זה ודיל וסאבג' שהם גם עולים. קנדה ואייג'רס גם עולים. קנדה שחקן מטורף, ניצח עונה קודמת את ה-FNCS ב-NA סנטרל, פסיכי. פולורייזד לא עלה. פולורייזד עלה? מה זאת אומרת לא עלה? הנה, פולורייזד, אח שלי יקר, הנה. טופ 24. אמנם הוא ממש למטה, אבל עלה אחי. קיצור, ברייסיקס וצ'אפס, אין לי מושג מי זה. בטמן בוגה ורפיד גם עלו. שזה מטורף, זה הבוגה השני, בוגה 2 אחי. TK וקוונטי, קוונטי שחקן מאוד טוב. ברזילאים, עוד ברזילאים עולים. וואו, כמה ברזילאים יש פה אחי, זה מטורף כאילו. ליושה ואטלנטי גם עולים, אין לי מושג מי זה. צ'יטין שהרגתי אותו אח שלי, הרגתי אותו שחקן, הרגתי אותו. ביילה ופיטרבוט פה, ביילה ופיטרבוט טופ 9 מטורף שלהם. אתמול כבר ראינו את זה. קריספ ונוקסי, טופ 10, יפה. פיזין וקיטו, הברזילאים, אין לי מושג מי זה. ויקו ופינקיו שהביאו קלאץ' אתמול והביאו ווין, כל הכבוד להם. חנבסט גם עלה אחי. מאני מייקר, שזה בכלל הפתיע אותי. מאני מייקר המטורף דפק אתמול קלאץ', משחק האחרון. טופ 4 ו6 קילים, הם היו טופ 30. בסוף הם סיימו טופ 14, כל הכבוד. פודסאי וסנייזי, הצרפתים האהובים של הקהל שם. גרוס וקלאונסקי, שזה רוסים, שחקנים רוסים. קופר ומרו, טופ 17, סורס FN ויומי FNBR, לא מכיר אותם אחי, אין לי מושג מי זה. ג'אניס ורזונאי חברים, מי שמכיר, מכיר רזונאי, אח שלי יקר. איי, אחלה רזונאי. קיצור, ביאל קרמי ווניה קק גם עלו, גם שחקנים אוקראינים. אג'י ודוק, שמשחקים NA סנטרל, זה הדו של קליקס של פעם, צ'אט, מי שזוכר. MK פאפה ושלום, שלום אחי, שלום עלה אחי, אני לא מאמין, אשכרה שלום אחי. סולארי קלמנט וקייזן גם עלו, צרפתים גם. פולורייזד ואיזשהו אייג'נט לוס, אין לי מושג מי זה אחי, אבל הוא עלה איתו. וסטיין ודיידוס, שאין לי מושג מי זה, וקליקס שלא עלה אחי, ועשה טופ 27 והחזב אותנו. קיל אחד, אם הוא היה עושה קיל אחד, הוא היה מחליף את הבן אדם הזה של המעלה צ'אט. קיל אחד, זהו, קיל אחד, לא יותר מזה אחי. אשכרה קיל אחד אחי. או טיפה יותר פלייסמנט, כאילו יותר פלייסמנט מזה אחי. אשכרה או קיל אחד או יותר פלייסמנט והוא אשכרה עולה, כאילו איזה מטורף זה. טוב יאללה. אייג'נט משהו זה סנטד? זה סנטד, נכון, פורלה ישחק עם סנטד, צודק אחי. טוב זה הדויים שלנו צ'אט, מתחיל, יאללה חברים בוא נעבור ישר לזה. כן הבנתי שמתחיל, הבנתי. יאללה חברים, אתם מוכנים? אח שלי יקר. יאללה, פורטנייט, אח שלי פורטנייט. אנחנו באנו לראות פורטנייט אחי, תחרותי של העליון, של הבשבש. כולם פה לשים לייק, לפרגן בסאב. אנחנו עוד שנייה 13,000 צ'אט. ויאללה אחי, אנחנו מתחילים חברים. אנחנו מתחילים, אח שלי. זה כמו בסרט, וואלה סרט מטורף אחי. וואלה סרט פסיכי אחי. כמה צופים אנחנו? 200 צופים, נייס אחי, ואנחנו עוד 42 סאבים, אנחנו 13,000 צ'אט. לא יודע איזה יפה הגביע, וואלה הגביע נראה מטורף. וואי איזה... וואי, תראו איזה חולצה יש לה, מה זה? איזה חולצה חברים, וואי. מוגזם. And now just 50 remain in the running to lift the trophy, to own the axe of champions and call themselves the best Fortnite players in the world. Copenhagen, are you ready to see history made? You have been the most incredible audience all weekend, and I know you can't wait to give these players all. So for the final time this year, please Copenhagen, please welcome. רגע, אני מוריד דיליי, רגע, מוריד דיליי, וואי. הורדתי דיליי, יופי. הופה! הצרפתים, חברים! צרפתים!
הופה, הנה הרוסים, אח שלי. הנה הרוסים, גול, זה מטורף, אחי. כן, אתם רוצים תרגום? יאללה, נתרגם לכם. קופר ומרו. הם אמרו שהם היו פה והם היו מטורפים והם צריכים להיות פה, אח שלי יקר. זה מה שהוא אומר, כן? זה לא... יומי וסוף, והם פה. נתנו ביצועים מטורפים אתמול והם בטוחים, ואח שלי יקר ייתנו פה בפירוקים. ראשון וג'אניס. ג'אניס וראשון. איפה התחרות? בקופנהגן, בדנמרק. ראשון וג'אניס באו להראות מה יש להם להראות לכם, לכל העולם, אח שלי יקר. זה לכם פה. הופה, ברזילאים, אח שלי יקר. ברזיל. דיידוס וסטיין, חברים. Let's welcome Bryce and Tubbs. You guys showed us how it's done. If you can keep up the good work, the sky is the limit. מה זה, תראו איך הם נכנסים כאילו לתחת שלי, אחי. רק תן לי לשחק, אחי. תראו אותם. בטמן בוגה, אח שלי יקר, בוגה 2. הנה בוגה 2, חברים. זה הזמנתי פיצה בשביל לחגוג 13,000 סאבים. אח שלי יקר אתה. תתחיל כבר, תכף. יו, מה זה? מה זה תאומים, אחי? מה זה צ'אט? זה תאומים, אחי. אני לא מאמין, יש לנו תאומים, אחי. אשכרה תאומים, אחי. נכון, אנחנו נראה את מאני מייקר, אחי. That was just the first 10 duels we've seen compete here today. And I gotta call them out right away. Janice and Reason, a duo that you heard Copenhagen go absolutely wild for. I want to talk about the expectations we have for the duo on the day. Yeah, if you ain't familiar, Reason with Janice, actually. Let me introduce you to Janice and Reason. These guys are OGs. They've been here, they've been at the top, they've been to the mountaintop, they've seen it all, they've done it all, they've won it all. And they're going to look to try to do that again. They came so close in Major 1. Major 1 Grand Finals in the EU. They led the way after day 1, and it looked like a spot in Globals was וואלה, there ברול לחוץ, הוא מנסה להירגע, אחי. And it took them all the way until last chance Major to finally do it. איזה מטורף הוא, אחי, הוא מנסה להירגע פשוט, צ'אט. Come in early and try and do their thing as best as possible. But that's what being a global בצדק, וואלה, champion is כן, all אני מבין about. Performing in the clutch. It is a tall task for them today. As we showed that little drop map earlier, right? Where we were expecting a lot of טורניר על $4 מיליון, אתם יודעים מה זה, אחי? And there was a red area. That means there are 3 teams up there, and unfortunately for Janice and Reason, they are one of them. That's right. That's תכף, הם הוציאו רק 10 דויים, צ'אט. So let's just יש עוד 40 דויים. הנה, הם ממשיכים עוד, הם ממשיכים להוציא עוד עכשיו. הופה! מרסטאג' וטייסון, אח שלי יקר. איך הם באו, אחי, בביטחון, ראיתם? מראים את הקלן, אחי, את הקלן. That they have what it takes to perform at the highest levels, and now the trophy, it's so close. איזה מטורפים, אחי. הופה! הופה, פיטרבוט, אח שלי. פיטרבוט, מה זה, הוא משחק עם זקנצ'יק, אחי, מה זה? משחק עם ביילה, אחי. ביילה, לך למכון, ביילה. תראה את פיטרבוט, שיטון, 200. וואלה, אותם אני לא מכיר, אחי, מי זה נוקסי? וואלה, נראה טוב, נוקסי נראה טוב, אחי. The Brazilian champs are here. They know the feeling of winning. Can they do it again? We know the Brazilians are cheering you on. actually, יקר, קליקס עלה? לא, קליקס לא עלה. קליקס יצאנו בכי, עשה את הפרסום בשביל. הופה, ויקו ופינק, אח שלי. הופה, ויקו אחלה ויקו שבעולם.
גו ויקו גו, אח שלי. וואו, איזה חולצה מטורפת, יש לו איזה נעליים, וואלה איזה סטייל יש לזה לוויקו. אחלה קוונטי וטיקי, אחי. איזה סטייל יש לו, ראיתם ברות כזה? איזה חמוד ויקו, כן. לחה ומיקסון, אח שלי. 200 צופים, כל מי שפה שימו סאב, אנחנו עוד שנייה ב-13,000 קובים, אחי. שימו סאב, אחי. רובב ואקספורס. אחלה אקספורס, לא יודע מי זה רובב, אבל נזרום. יאללה, אחי. כאילו הם דוגמנים, מה אני רואה? הופה, בוגה! אח שלי, בוגה! איזה מטורף בוגה נראה, אחי. מה זה, בוגה במכון? מה זה צ'אט? סתם איזה מכון, אחי, שחיף, אחי. אחלה בוגה, אח שלי, בוגה! שחקן! מה אתם אומרים, צ'אט, בוגה מנצח היום? בוגה מנצח, כן או לא? מה אתם אומרים? וואי, וואי. With every 10, it's starting to get more real and real. עוד 10 דויים, צ'אט, ראיתם? עוד 10 דויים. בוגה! אח שלנו היקר. The World Cup title and then slap a global championship title on that. That would be crazy. וואלה כן, זה מטורף. אם בוגה מנצח צ'אט, וואו אחי. וואלה מטורף, אם בוגה מנצח מטורף. איזה טלטלים? וואלה טלטלים, אח שלי, בוגה החמסיך, אח שלי יקר. FNCS titles. I mean, what can't he do? One of the goats of this game, and I personally as a fan just want to see him lift a trophy on a major stage again. It would be amazing. בזכות בוגה אני טוב, יש גם משחק שלו, אח שלי יקר, הוא לא לחוץ גם? ברור שהוא לא לחוץ, אח שלי ניצח וורד קאפ, מה הוא צריך להיות לחוץ? שחקו סולו עם הדויים זה דויים, אחי. אחי מה זה, אתה לא מעודכן, אורן, דויים, אחי. הופה, הנה איקון וקוד, אח שלי יקר. אני מת, אחלה איקון, אחי. וואי וואי, אלו בכלל NPCs, אחי, באמא שלי. Representing the Middle East, them Shari Opa, Middle East, and אחי, מה אני שומע? might be the only team from their region, but that doesn't stop them from winning. These guys will do אשכרה, יש מידל איסט אחד נראה לי רק. נכון, FHD לא עלה לנו בזה, אחי. נראים עצובים, אח שלי. לא נראים עצובים, זה פשוט פוקר פייס, אתם יודעים. תראה איזה פוקר פייס הוא דופק, תראו, תראו. רציני, אחי, זה עניינים. אח שלי היקר. רציניים, אחי. מישה יפן! אחלה מישה, אחי. שתי רוסים, לא? שתי רוסים, אחי. נראים רוסים, לא יודע אם הם רוסים. הופה! הנה איידרופ ומאפי, אח שלי! איידרופ ומאפי, חברים. אבל יש רק 50? יש 50 דויים, ברור, נכון? הופה, הנה פליגזי, אחי. אחלה פליגזי שבעולם. מי לוקח פרש? וואלה, אני אומר, אחי, סאבג' ובדיל. איפה סאבג' ובדיל? למה לא מראים לי אותו? הופה, פסטרוקי. וואי וואי, איזה ג'ינס, אחי. איזה ג'ינס לפסטרוקי, ראיתם את זה? איזה ג'ינס, אחי. איזה מטורף פסטרוקי, אחי. הופה, מאז בפייפר. וואי, איזה מטורף מאז נראה צ'אט, מה זה? ראיתם אותי זקן, אחי. איזה מטורף מאז, תראו. הנה, ודיל, אח שלי! הופה, הופה, קוקינג, אח שלי, קוקינג, כן, תבשל, אח שלי, תבשל. וואי, וואי, מטורף, אחי. מטורף, אחי. אח שלי מבשלים, ראיתם את זה? ראיתם? הוא כאילו... הולך כאילו הוא שומר ראש לו. One step closer to games beginning.
Mr. Savage and Vatehio, you know we got to talk about these guys. Mr. Savage they ותהיו, ended אח שלי. first place after yesterday's lower bracket. נכון, First place אח from the שלי יקר. last chance major. שחקנים, They have אח something שלי, to prove, and they're שחקנים. here to show. איזה חתיך Talk about סאביג'. clutching איזה up חתיך when it סאביג'. matters. I mean, I've talked about it multiple times. It's just a duo that makes sense. They're so smart. Mr. Savage has so much experience, especially on the big stage. More than 10 in-person event appearances, and then Vatehio teamed up with him. פליקס שדרן? The לא, mechanical פליקס NPC prowess, אחי, it's לא all עליו. there. מה הקשר פליקס שדרן? אחי, איך הגעת לזה? איזה איזה חתיכים, נודר, איזה חתיכים, אח שלי יקר, מה זה? He's been the Yeah, one yeah. in crunch time this year that has really put the גרמנים, אחי, performances אפס in פינג, to אפס seal the פינג, deal. אח שלי, אפס And even פינג. though there'll be pressure on him, Vatehio will be ready. מה לעשות, אחי? חתיכים, I'm אח ready. שלי יקר. For more בוא נראה duels, כמה let's סאבים get אנחנו, the צ'אט. next 10 in here. כמה סאבים אנחנו? ל-13,000, כמה אתם אומרים? כמה אתם אומרים, צ'אט? סאביג' לא גרמני? בסדר, נו, בסדר. 40 סאבים, אחי, 40, אחי. צ'אט, 40 סאבים. הופה, הנה מאני מייקר! הנה מאני מייקר! שזה לא מאני מייקר, לא, זה רייס, זה הג'ינג'ים, לא משנה. אחי, זה הג'ינג'ים, חשבתי זה מאני מייקר. נכון, only OCE טים, נכון, רק אושיאניה, היחידים. אושיאניה היחידים. אחי, איפה מאני מייקר? תבוא לי את מאני מייקר. צ'יצ'ו, מי קורא לצ'יצ'ו, אחי? צ'יקו, אחי. מה, איך הם לא אוהבים מצלמות? רואים שהם לא אוהבים מצלמות, הם לא אוהבים מצלמות, באמא. גירס וצ'ארי, אין לי מושג מי זה. אני יודע גירס רוסי, אבל וואלה, אין לי מושג. אחי, איפה מאני מייקר, אחי? זה אליפות עולם, זה אליפות עולם, כן, זה עולם, זה עולם, זה כללי. זה כל הריג'נים שבעולם, זה כולם, צ'אט, זה כולם, אחי. זה כולם, צ'אט. זה אליפות העולם בפורטנייט, חברים. לג'יט, אחי, לג'יט אליפות העולם, אחי. פרס ובאקה, חברים. וואי, איזה משקפיים, וואי. איזה משקפיים. פרש, הג'ינג'ים האחים שלך? ברור, מה זאת אומרת, אחי? האחים שלי היקרים. הופ, גרידי, הופ. Your instincts are not to be messed with, taking home a victory out in the upper bracket. They are now here to הופה, show פויו if they וספינקס, can אח שלי do it יקר. again. Pressure is on. מה אני מכיר עכשיו? עכשיו בנו וקוויזי, איזה עכשיו? הופה, קוויזי ובנו, אח שלי. אח שלי, קוויזי ובנו, אח שלי. איזה חתיכים, מה זה? הופה, קמי וסטי, אחי. קמי וסטי, אח שלי. וואו, כמה שחקנים טובים, אחי, זה לא יאומן. אחי, כמה שחקנים טובים, אחי, מה הולך פה? נדר, תקשיבו, זה מטורף, אחי. צ'אט, יאללה, שימו סאב, אחי, אנחנו עוד שנייה ב-13,000 סאבים, אחי. כמובן לייק, מי שמפרגן, אחי. פרגנו, אח שלי יקר, אנחנו עוד שנייה 300 לייקים, אחי. This is getting real. Every single wave, man. A duel we wanted to highlight here from OCE, Alex and Worthy Levin. We kind of have been talking about this every time we've seen them. Worthy, a phenomenal player. Then you pair him with someone like Alex, who OCE as a whole. וואלה, זה OCE, צ'אט, זה אושיאניה. היחידים שעלו מאושיאניה. היחידים, אחי. היחידים. Some of the smaller regions step up the way they did in the upper bracket finals. Sixth place is no shabby feat at all. And personally, when you look at their play styles, Alex, man, one of the most electrifying קורס, אחי? לא קורס, הכל בסדר. When he turns it on, when he decides אין סיבה שיקרוס, אחי. he's getting another. Top 25 in every single game. איפה זה אושיאניה? אושיאניה זה, וואלה, איפה זה אושיאניה, אחי? שאלה קשה הבאת לי עכשיו. אושיאניה זה ריג'ן, אחי. זה ריג'ן. הופה. יאללה, מאני מייקר. מאני מייקר עלה מאני מייקר, אחי. לא, אני חייב לראות את מאני מייקר. פרש עוד יומיים אחרי שמשחק עם מאני מייקר בקנבינס. וואלה, לא יודע, אחי. אתה פרופנס, אתה משחק? אני לא מאמין, אחי. מרגיש קריסוטה? וואלה, לא יודע, יכול להיות אצלך, אחי. צ'אט לא קורס, נכון? הופה, חנבסט.
מה זה חנבסט? השתלת שיער, אחי, איזה מטורף אתה נראה, חנבסט. וואו, אחי. נו, מתי מתחיל? תכף מתחיל, צ'אט. הנה, מאני מייקר, הנה! תראו את מאני מייקר, איזה חמוד הוא, אחי, הוא קטנצ'יק כזה, תראו איך הוא הולך, תראו. איזה מטורף מאני מייקר, אחי. איזה תינוק הוא, אחי, הוא אשכרה קטינצ'יק, אחי. הוא לא יודע ללכת מודר. לא, וואלה, הוא קטן אבל רצח, אחי, הוא קטין, אחי. הופה, דוק ואג'י, אח שלי יקר. נכון. דוק ואג'י שיחקו מטורף, אחי. דוק דפק, אחי. דוק, אחי. יואו, שלום, אחי. שלום, אחי, שלום. הנה שלום, חברים. הם יפנים, מה אני רואה? שלום יפני, אחי, אני לא מאמין. שלום יפני, צ'אט. בן 14, כן. הופה, הנה הצרפתים, אח שלי צרפתים. צרפתי. הופה, סנטד ופורלייז, אח שלי יקר. הנה פולורייז, די האיבוד, חברים. הופה, אח שלי יקר. קנדה ואייג'ר, זה אח שלי היקר. קנדה, שחקן. תראו את קנדה, אחי. הופה, תומאס ומליבוקה, אח שלי היקר. אח שלי, תומאס ומליבוקה, אח שלי. בוגה כבר נכנס, כן, בוגה נכנס. יאללה, חברים. נראה לי שזה היה הדואיים האחרונים. נראה לי שעכשיו כולם נכנסים. כולם עכשיו ייכנסו למשחק והם התחילו. כן, אני רואה שכל הזה מלא, כולם מתחממים, תראו איזה מטורף. יאללה, אח שלי היקר, יאללה, נו, תן בראש, תן להתחיל כבר לצפות, אחי. איזה חונקים הם. איזה הגזמה, כאילו זה טורניר על $4 מיליון, מה הלוז? מה לעשות, מגזימים, אחי, חייב להגזים. יאללה, נו כבר, נו. אשכרה נובים, אחי. אחי, תתחילו כבר את המשחק, הלו, מה נהיה איתכם? מה, תשמע, איזה דפוק זה ה-NPCs, אחי. באמא שלי NPCs, באמא, אני לא צוחק. איזה חופרים, מה אני אעשה, אחי, מה אני אעשה? מונגרל לא משחק? וואלה, כן, מונגרל כבר לא משחק, אחי. That's right, guys. I'm getting word. אני מת, זה נמו, סוסטר, אחי. איזה רנקה תעני אנריל, אח שלי יקר. יאללה. כמה זמן, נו, כמה זמן? הסדרנים NPCs? וואלה, כן. יואו, זה כבר מתחיל נראה לי, צ'אט, זה נראה לי מתחיל ישר, אחי. יואו, זה אשכרה, אחי, זה אשכרה על $4 מיליון הדבר הזה, צ'אט. יואו, זה מתחיל, אחי. אני לא מאמין, צ'אט, זה מתחיל. אני לא מאמין, אחי. צ'אט, זה מתחיל, זה אשכרה מתחיל, אחי. זה מתחיל, צ'אט, זה מתחיל. משחק ראשון של הגרנד פיינלס FNCS, יא אחים. יאללה, אח שלי, יאללה, אח שלי יקר. איפה שאתה לא בטורניר? לא בטורניר, נראה לך מה מטורף. יאללה, שחקן. 31 סאבים ל-13,000, צ'אט, 31 סאבים. מי שחדש בערוץ שימו סאב, אחי, תהנו בלייב, ויאללה, התחלנו, חברים. התחלנו. קנדה ומליבוקה. ותומאס. בוא נראה מה הולך פה. בוא נראה. אייג'רס. מליבוקה מת. אייג'רס. לא, אני לא מאמין. מליבוקה מת, אחי. לא.
לא, לא. מליבוקה! ראיתם את קנדה צורח שם? איך קנדה צורח, אחי? לא מאמין, קנדה מת, אחי. מליבוקה מת, מליבוקה ותומאס, אחי. אני לא מאמין אני לא מאמין. איזה באסה. זה גמר, זה גמר. פרופנס, מה יש לך? זה גמר. עכשיו זה $4 מיליון, יא מטורף. זה עכשיו, אחי. מקום ראשון $1,000,000, מקום שני $650,000, מקום שלישי נראה לי $400,000, משהו מוגזם, אחי. קמי וסטי. יו, איך הם צורכים, איך הם צורכים. יו, איך הם צורכים במצלמות אחרי שהם מורידים צ'אט, איזה מטורפים הם, אחי. הופה, קיטוס ופיזן. איפה בוגה? תכף יראו אותו, תכף. What a grand finals this is already, multiple teams. Karmi Vanyak מת לספינקס, אחי, דפק קלאץ'. Karmi and Vanyak there. אני לא מאמין, אחי. יו, רקד עליהם, אני מת. קנדה שחקן, קנדה. גרנד פיינלס, חצי גמר יסרות? לא, גרנד פיינלס זה פיינלס, אחי, גם מטורף. פשוט אומרים גרנד פיינלס כי זה יותר טוב, אחי, אתה מבין? נשמע יותר טוב. איך לא עלית? איך לא עליתי? כי לא שיחקתי, אחי, מה? זה היה לידו טוב, אחי. מה היה לידו טוב? הייתי משחק ומפרק, אחי. eliminations here. PH Jin took on Axe Force and Robot from down low. יו, מה אני רואה, אחי? מה אני רואה, צ'אט? הם משחקים על העצים, אחי, מה אני רואה? Been a little game of hide and seek with Roban. Axe Force trying to do the same thing, but he's just getting spotted out from all angles. PH Jin looking like a Christmas tree ornament at the top. מה ראיתי עכשיו, צ'אט? אפשר להסבר? Uncovered his presence, and that's 8 points. His eye drop, but hold up, hold that thought. We have Podesai, we have Snazy already finding an elimination here. They're just gonna hold on to the down body, and we already know what they want to do. They want to keep this body up and healthy to try to farm as much surge as possible. That's the way you play it. הנה סנייזי ופודסאי, הצרפתים. הצרפתים, צרפתים. Just to get here. Yeah, I think they're looking for some barrels, anything that they can use to try to keep them alive. We've already seen this strategy on day one, thanks to Zagu and Peppo Clip. מה הם עושים? שיטה לסרג', צ'אט, שיטה לסרג'. Know that surge is going to be a hard thing. They're med-misting the down body. They're doing everything they can just to give themselves a little bit of an edge. איזה מטורפים הם, אחי. Even using the kinetic blocks, every single tool in their toolbelt וואו, is הם פשוט coming out. מטורפים, אחי. Hey, listen, we know that pro players keep strategies hidden, but my gosh, everyone is putting זה מטורף, צ'אט, זה מטורף. honestly give all credits to Peppo, Clip, and Zagu for revealing it early, but I think they put this strat on the map. Yeah, he's here. The French go very loud איזה in מטורף, the אחי. building. They like that strategy as well. And this is a fight I feel זה like שמי we עשה את השיטה הזאת ראשון, אין לי מושג, אחי. באמא שלי שאין לי מושג. הופה, הנה בוגה, אחי. בוגה! בוגה! מה זה, סרג'? סרג' זה... אם יש מלא אנשים בזון, נגיד בזונים ראשונים, מלא אנשים נגיד נשאר בחיים, אז פורטנייט עשו דבר כזה שסרג' הורג אותם. וסרג' זה פשוט דבר כזה, זה ברקים כאלו שהורגים אותך ומורדים לך 25 HP כל שנייה. אם אתה לא הרבה דמג', אם אתה לא נלחמת ולא עשית כלום במשחק, אתה פשוט מת. זה הכל. ככה זה עובד. ככה זה עובד, אחי. מה אני מייקר? זה פה לא הייב, מה? מה אני רואה? Moneymaker's by himself. מה הם עושים פה, אחי? It was in game 5 where Moneymaker and F9 were able to qualify for this stage itself. Sentin and מה אני רואה, Polaroid אחי? did it by brute forcing their way through with already one knock. It's a 2v1 situation. מה אני רואה? מה הוא עושה פה, אחי? למה החזיקו את הנוק? לעשות דמג', לעשות כמה שיותר דמג', אחי. איי איי איי, מנימייקר מת, אחי. גם סנדד מת, אחי. סנדד צורח שם, אחי. וואו וואו, אחי. מי שעושה קצת דמג' כן, מי שעושה ממש קצת דמג' או שלא עושה בכלל, פשוט ימות, אחי, לברקים, אחי. מה זה פייפר, אחי? פורצים את פיזין.
duo region אחלה champion מאז, for אחי. both OCE and NA, teaming up with Paper. Paper's probably a very, very aggressive player. He knows how to play smart as well. Just a full-on balanced play style. They switched up their drop spot from Breakwater Bay. They wanted to be uncontested, but quickly find themselves. וואלה, מה אני מקרמט? מה לעשות, צ'ט? But you see all these מה teams in לעשות? the minimap. They're converging on אבל their location. איפה They ודיל wanna try to get וסאביג', that free אחי? surge of what they think צ'ט, it is. איפה ודיל וסאביג', אחי? But now we get to look at Teeny and Misha jumping inside. This is how Thoric איפה was ודיל taken וסאביג', down there. אחי? Thoric and Bolts have a difficult task in front of them now that they have Misha and Teeny. That's the first time we've actually seen them find early success. They were contested מה זה? in למה those זה עוצר other לי ככה? מה זה brackets, עכשיו? as we saw throughout the weekend. יאללה צ'ט, אבל תשימו סאב, תשימו לייק, אנחנו עוד שנייה 13,000 סאבים, אחי. מי שהם FN וטיני פה בהייגראונד, אחי, יושבים בצ'ילינג. הם ממשיכים לעשות את זה, איזה מטורפים הם, אחי, הם עדיין ממשיכים לעשות את זה, צ'ט. אחי, איזה מטורפים הם. אחי, הם עדיין עושים את זה, תשמע, הם מטורפים. וואו, איזה מטורף זה, אחי. סוויזי ופוטריק עלו? לא. סוויזי ופוטריק לא עלו. סוויזי ופוטריק, צ'ט, הנה, הערוצים שלא נתנו להם לבוא לפה. סוויזי ופוטריק הם חלק מהערוצים שפשוט לא נתנו להם בגלל המלחמה, אני לא יודע. פשוט פורטנייט לא מאשרים להם לבוא, אחי. שזה באסה מאוד. אבל אין מה לעשות, צ'ט. אתה מכיר את נאורי? תלוי איזה נאורי, אחי. הנה מרסטאג' וטייסון, עכשיו שמתי לב שבמי הם צופים בכלל. מרסטאג' וטייסון, אח שלי יקר. אחלה שחקן. הופה, אייקון וקול, אח שלי. יושבים בתוך בושים. מטורף. בוגה מת? לא יודע. לא נראה לי שהוא מת. בדרך כלל לוקח יותר זמן מ-30 דקות למשחק. לא, 27, 26 דקות. המקסימום זה נראה לי 27. המקסימום. למה יש לאנשים שם מול דפנסיית פיקקס? כי 3 עונות קודמות, אחי, אתה יודע. 3 עונות קודמות. זה המייג'ור, זה הקטע, אחי, זה הקטע. ותהיו, לא, אני רואה סאביג' מת, אחי, אני לא מאמין. ותהיו, הקלאצ'ר, האם הוא יעשה את זה, צ'ט? לא! ותהיו וסאביג' מת, הוא לא מאמין. אני לא מאמין, צ'ט. לא מאמין, אחי. זה הגמר? כן, זה הגמר, חברים. משחק ראשון רק פורצים, לא? איזה רק פורצים? איזה? אתה מבל, יש לך פה כל שחקן הכי טוב בעולם, הם דפו. כל שחקן שני פה הכי טוב בעולם, אחי, אני לא צוחק. בוגה, טופ 23. איך טופ 23? מה הקשר בוגה, אחי? למי יש לך הרבה סיכוי לנצח? תשמע, אני לא יודע, אחי. אני לא יודע. באמת שאני לא יודע, אין לי מושג, אחי. בוגה מנצח, מילה שלי. וואלה, אם בוגה נותן בראש, אחי, ומנצח, זה מטורף. מה אני רואה? מה זה? מה זה שם? צ'יטרים? מה אני רואה? מה זה הלייזרים האלו? זה בלקה ומיקסון, זה הצרפתים. איזה חמוד בלקה, אחי. קליקס חי, קליקס לא עלה, אחי. הופה, דוק ואג'י, דוק ואג'י. יש להם לג'נדרי קאש, יואו, אחי, איזה מטורף זה. תקשיבו טוב איזה מטורף זה לג'נדרי קאש, צ'ט. מטורף, אחי. פול מאץ, הכל, יש להם הכל, הם מצאו למה גם. לא מצאו למה, הם פתחו זה, 2 כספות, אחי, מי שמכיר. בוא נראה מה עם הסרט, הם עדיין עושים סרט שם, אחי, מעניין. הופה, צרפתים, אחי, קייזן וקלמנט. אתה חושב שנצח? אני חושב אישית שוודל וסאביג' למרות שהם מתו עכשיו, אבל אני עדיין חושב שוודל וסאביג', אני לא יודע למה. יש לי תחושה שהם יקליטו. משחק ראשון, אחי, הכל בסדר, אין מה לעשות, זה תמיד קורה. אבל אח שלי, יש להם
עוד 5 משחקים, וכן. אתה יודע שאני נמצא בעילית? וואי, שחקן אתה פורפן. שחקן! פרי שימבו גם נצח, אז אני שובר את המחשב. מה אני שומע? רק שבדיל וסאביג' אבל מה? לא הבנתי מה רשמת. ראיתי שבדיל וסאביג' אבל חושב שאייקון וקוד. אוקיי. וואלה, אני גם רוצה שבדיל וסאביג' הם שחקנים, אחי. אבל אין לי בעיה שגם הליבוקה ותומאס ינצחו, כן? אם הליבוקה ותומאס מנצחים, וואו, אחי. באמת שוואו, אחי, אין לי מה להגיד. חשבתי זה משחק ראשון, לא שישי? כן, זה משחק ראשון, כפרה עליך. אבל יש משחקים. לא, הם לא ינצחו. וואלה, נראה, אחי, אנחנו נראה. אל תדאג. למה ליבוקה אין בכלל דאבל מובמנט? בסדר, מה זה משנה, אחי? שחקן, מה יש לך? שחקן רצח. אז מה שאין לו דאבל מובמנט? direction he's going to take his augments in. You have to also now look to study those decisions moving forwards. הוא שחקן, אח שלי, מה הבעיה? לא הבנתי, שחקן, אחי. בינתיים אומרים לנו פה את בובי ולארפק, בינתיים אין משהו מעניין, כי זה רק תחילת המשחק. אנשים נותנים סרג' עניינים, זה. וצ'אט, אנחנו עוד שנייה 13,000 סאבים, אחי. איפה אייג'ן ג'ף? אייג'ן ג'ף לא עלה, אחי. ג'ף לא עלה לנו. חברים, שימו סאב. נו, אנחנו עוד 13,000, אנחנו 300 צופים. בטוח מישהו מכם לא שם סאב. 30 סאבים, צ'אט, 30, אחי. 30, מה שקרה 30 סאבים, אתם מטורפים. פרש הנוב, אני מת, אחי. למה נוב, אחי? למה ככה? הופה, הנה חן. הנה חן בסט. לוקחים את האיילנד, אחי. חן בסט לוקחים את האיילנד, אני לא מאמין. And you see, there's not very many other players that are going up to Red Island, so that might be a free 15 points and very, very valuable slurp juices. Exactly. For those of you in attendance here, for those of you looking back at this island is worth 15 points if you can secure the objective. It is going to draw in the lot of the players. If you can get 15 points, that is the equivalent of 3 or 4 eliminations worth of points there. So it really can set you very far ahead. This becomes a very interesting time to play the game now from your own because they have decided they want to fight for it. They are a very dangerous team when it comes down to them making a decision and sticking to it. יאללה, יקליט שואל תודה, בסמוך עליי. It does look like though, Vasquez and him were able to capture it. They were there first. If there's 2 people going ahead and capturing חן בס לקח את זה, כרגע חן במקום הראשון עם 15 נקודות, מראשון, כרגע חן בס, עם 15 נקודות. הופה, הנה, מתים לסרג', הנה. מתים לסרג', צ'אט, ראיתם? תראו. Mshari just sitting high up on that mountain. He's not really worried about his teammate. He trusts him to play safe. And that's a massive amount of trust in a lobby just like this. I can't believe it. I can't believe he didn't go down there to try to support. He says, hey man, you have this. Defense comes out of Rue, plays very well. זה 10 משחקים? לא, זה 6 משחקים, צ'אט. בינתיים אנחנו במשחק הראשון, שזה מטורף, אחי. משחק ראשון, גמר FNCS, אחי. זה פסיכי, צ'אט. גמר FNCS בפאקינג, אחי, וואו. 300 לייקים מטורפים, תודה רבה לכם על הלייקים. תודה רבה, צ'אט. יא תפוז, למה ככה, אורן? למה אתה מדבר ככה, נוב? קנדה מת? לא נורא, אחי, פעם הבאה, אחי. רגע, אתם לא רואים את הסרג'. רגע, אני אעלה לכם את זה טיפה? זהו, סבבה. עכשיו אתם רואים את הסרג', מעולה. יא, לא תפוז. אני מת. אייג'נס? לא, אל תגיד לי שהוא סולו. קנדה מת, אחי. אייג'רס נשאר לבד, אחי. קנדה מת. מי אמר שקנדה שם נצח? מה קרה, אחי? וואו, וואי. יואו, איזה פרי פייר הוא אכל.
Tini and Misha waste no time finding that איזה one. פריפייר הוא אכל, אחי. Immediately, and they are well above the damage threshold as Queasy well. and Giving Vino. themselves a good and early start, but Queasy and Veno, they know how to play almost every facet of the game, early, mid, and late. They made some quick rotations over towards Kenjutsu Crossing, and they're probably one of the most deep teams that land on that side of the map. They're over towards Shadow Slabs now, 193 above the damage threshold, and you can see that they're not necessarily going over towards Rift Island, because they know in these next couple of zones, it's going to pull away from Rift Island, so they don't want to get too close, then have to rotate far if it does pull max. You know what? We haven't seen a zone like this. Hard west, full west, right? Really giving teams מה אני רואה? מי side שמת, an אחי? opportunity to have מי the שמת, advantage and אחי? start off strong. טיני נשאר Momentum is סולו. everything. And sometimes all it takes is securing that הוא מרים first אותו, אבל game. מחוץ Tini לזון. goes for the save in the zone here, so Misha will potentially be picked up. וואו, מה אני רואה, אחי? Possibly will be able to situate and get back into this, but I'm not crossing my fingers here. מה אני רואה, It's a אחי? very difficult thing to bounce back when you start off with nothing. Yeah, and they're just outside of that Rift Island position where the majority of the lobby already is. So they're just going to have to figure out what they're going to do to rotate, because going straight in יש is ישראלים going to cause שהפילו או for לא? some אין ישראלים dangerous שהפילו. situations for them to try to survive. וואו, זה So כל they כך need to be looking מעניין, for some צ'אט. heals, so that way they can go the זה long כל way כך around, מעניין. find some safety, and just simply get into the zone. But Pete אייקון and וקולד Vico חיים, here, אחי, you שם can see בלואוגראונד, the split. ראיתם? We talked about a contested drop, but they actually choose to go their separate ways. They're 225 above the damage threshold, and they're looking safe for now. They're trying to figure out what their rotation is going to be. It is a pretty far rotation, but not too far from some of the other players here in this lobby. The first knock is going to get cleaned up. Steno's there by himself. But you can see they're not getting greedy. They're not just trying to bulldoze for it and try to grab that loot. They're just saying, hey, let's just grab the surge. That is going to be enough, but they get a crystal momentarily. טוב, ויקו, That was שחקן. supposed to try to make magic happen, איזה but he שחקן goes out ויקו, with the אחי, light. וואו. That's crazy. He tried to time that, and it just backfired completely as another team also started to look inwards, and they pick up a set of איזה מטורף, אחי. eliminations there. What a וורפי huge ואלכס, swing. אני רואה שהם חיים. בוגה Big מת. and Vico there. בוגה Meanwhile, מת, in the אחי. lead, Peter אני לא Bogdan, מאמין. Booga down, Trulac, so בוגה many מת, אחי. טרץ exchanges נשאר here to catch לבד, up אני לא on. מאמין. The מסכן בוגה, אחי. landscape is changing right before בסדר, לא our נורא, eyes. לא נורא, צ'אט. אתם יודעים, משחק ראשון, הכל בסדר. הכל עדיין פתוח. אבל בוא נראה מי ינצח את המשחק הראשון, מעניין. בצ'אט, אנחנו עוד 30 סאבים בערך, ב-13,000, אז מי שצופה חדש, ורק הגיע לערוץ שלי, אני אשמח אם תפרגן בלייק ובסאב, אח שלי יקר, ומי שעדיין לא שם לייק, שימו לייק, אל תהיו נובים. פיטר בוטחי, נראה לי שכן. Arrows flying. Our teams trying to navigate their way to Yo, the new yo, zones. yo, You yo, have yo. to be very cautious. Take a look though. Rise tries to Yo! go with a hero's play here. Finds Cold, but רייז Acorn is נוחת על there קולד בתוך to הראש. back him up. But Rise slips out of there without getting taken down, so he finds Cold and gets right on out. וואו, אחי, מה ראיתי? Wow. נראה אותם משחקים על 60 פינג. בסדר, נו. Goes their way right in. You can see why. Barely being 118 above the damage threshold. At that stage of the game, they were probably below. So they needed to go ahead and pad that stat. Now they have Cammy and Seti in their lines of sights. But they don't have to move far. They got the half and half zone. So for them, it's just a sit and wait scenario that allows them to be consistent. But there's so many superstars around him. I already mentioned Cammy and Seti. Queasy and Vino are to their right. So this is a dangerous area of the map to be in. But I think it's a little bit more safer than all those players just to the north outside of zone. וואו, זה מטורף, תקשיבו טוב, זה מטורף, אחי. היום חייב להגיע ל-13,000, אחי, חייב. יש סייפון? כן, יש סייפון, יש. יש סייפון. זה מה שמצחיק. יש סייפון ב-FNCS, שזה מטורף. מי שלא יודע מה זה סייפון, כשאתה הורג בן אדם, ואתה מפרנש אותו, זה 50 HP, אתה מקבל 50 HP. They are in a very, very sweet spot here right now. Also, just nestled so nicely here. And look, they can look down on players trying to come out the low ground. Yeah, so many big names are already out of this lobby, and we haven't even been given placement points just yet. So there's still so much work to do. You can't get behind that curve. As Cammy and Seti פורטנייט תומך את ישראל או לא? אין לי מושג, אחי. אין לי שמץ של מושג. פורטנייט לא מתעסקים בפוליטיקה, לא נראה לי שזה מעניין אותו. Onto Podesai and Snazy. They just need to be patient here. They go for the 3-2-1 onto the cover. No shots actually go through to Podesai. That gives them information הנה שלום, where אחי. they're located at. שלום ופאפה, אחי, A ואבא. little bit of a different direction now.
looks like. Rapid lost his teammate. פשוט יושבים בראש, אחי. איזה גנגסטרים, אחי. Not too long ago. איזה גנגסטרים. למה אין סייפון ברן? כי ככה, זה Still פורמט looking around, החליטו. playing the bush, very nicely done. Everyone else is nestled pretty far off, so we get to jump in with Vino and Queasy, see how they are doing. A little update, a single elimination, so not really אבל זה לא מעניין את פורטנייט, אתה מבין, אחי? as far as the overall heal situation, I'd say they're middling in the pack. Material count wise, is it enough for them to play for high כן, ground? קופית, יש את זה, אחי. יש אנשים שיש להם את זה, אחי. Yeah, they're probably just gathering all the information around the map for now. Figure out what's the Queasy best position, ווינו. who's already on height, how do we chop וואו, them אחי, down יש פה כל and כך make it הרבה our own. שחקנים We see טובים, that זה לא happen יאומן, to start our tournament לובי on אחד, Friday. אחי, They שחקנים grabbed הכי high טובים ground, בעולם, they looked פשוט down כוח and הם never looked משחקים. back as they took the זה game. They מטורף, actually אחי. qualified off that game, 93 points when 91 was the threshold. רייז וים זה עוברים לתוך הזון. It's all about ים bragging זוכל rights, קצת proving that they דמג' are the best, just אבל like הכל יהיה בסדר. Yamzo and Rise. And they quickly move to the front side of the zone, so that way when it does begin to move, they secure their spot and they look back and try to hold anybody out and get eliminations. Well, they're here early, and now they can start to determine what they're going to do. Everyone's on the move here once again. Rocket וואי, Rams וואי, coming to מה full נראה, אחי? effect. Meanwhile, קאמי וסטי באייגראונד, on אחי. Seti trying to be the first to set up. The base is wide, the base is strong, and they get the first dibs already. There are other teams. קאמי וסטי, חברים. אני כבר ראיתי את זה איפשהו, And the fact that they're committing with metal does קאמי mean they וסטי will have a מנצחים problem. Meanwhile, Acorn של does עונה. fall, so עונה, Acorn and Cole וואלה, אני לא now זוכר taken אפילו איזה out עונה זאת. of this game. Chicho אבל left מי by שזוכר, himself זוכר. to play this one out as a solo וואו. as well. Those איפה were פולרייז? his last remaining וואלה, builds. פולרייז לא יודע, אחי. לא יודע, לא ראיתי אותו. He's trying to play patiently, waiting for anybody to run צ'יקו, past him. סולו Now he's קלאצ'ר. there. Try to hit a little bit of a לבד, peek אין לו הרבה move. מאץ, אין לו And that's כלום. gonna be a אין לו מאץ massive בכלל. refresh, 'cause not only is it hoping it gets the siphon mats, it gets the siphon דוק, itself גם to get his סולו. heals up. דוק. And that's gonna be big. דוק, Duke דוק, by דוק. himself though on the other זה side. חצי גמר, זה Which גמר, honestly, חברים. I don't זה have הגמר, too זה much הגמר of a הגדול. worry. We saw a וזהו, אחי. 1v2 clutch from Duke yesterday. We know anything is possible here this weekend. And now יש מטאטה? placement לא, אין points are מטאטה. finally אין מטאטה beginning to set in. בקומפטיטיב. It is very few for now, מה שיש but there's still בקומפטיטיב, more to come if you just בקומפטיטיב. survive. זה That was an קראש excellent פדים. time to update the standings. איפה? מה אני Updating מכיר in ומת? real time right now, so from here on out, as teams fall, מה שיש זה placement points קראש will be פדים, rewarded. רוקטים, It is really about וזהו, surviving זה this הכל gauntlet תכלס. of זה כל action המובמנט to שיש. come right now. The surge is קראש equally פדים active. ורוקטים. Worthy's gonna find the solo and הרוקטים Shari. באוויר, אתם יודעים על מה אני Big pickup מדבר. for him. הרוקטים שאתה עף איתם באוויר, ואז אתה הולך לזון כאילו ככה. זהו, זה מה שיש. תודה תום ותודה פרש, אח שלי יקר אתה. שוקויבים אין שוקויבים, אין. רק קראש פדים ורק רוקט לשמיים, זהו, אין יותר כלום. וויזי ווינו עושים קונטסט לקאמי וסטי. לא מאמין. טוב, וינו. קאמי! אימא'לה, מה קאמי עושה? As Cammy's looking to come crashing down, he's built a little bit of a tower, so he doesn't go too far. אוקיי, ראיתי מה הוא עשה, אחי. יפה, כל הכבוד. קאמי וסטי עדיין באייגראונד. מרסטאץ' מת, אני לא מאמין. וואי, כמה אנשים מתחילים למות פה בשנייה, אחי. אתה לא שם לב אפילו. תמשו את מרסטאץ'. טייסון עדיין חי נראה לי. טייסון הורג את גריפי. דוק עולה לאוויר, מנסה להפיל. הפיל את קאמי. הפיל את קאמי, נוחת על קאמי. מנסה לראות על נוקסי. הורג את קאמי, קאמי מת. קאמי מת, צ'ט, קאמי מת, אני לא מאמין. נראה לי זה הזמן של וינו וקוויזה. וינו וקוויזה יכול להיות יעלו לייט. בוא נראה מה הולך לקרות. דוק קופץ לפיקסי לבוקס. בוא נראה, ודוק אחי, עם הסולו קלאץ', יש לו 3 קילים כבר. 3 קילים והוא מת, כל הכבוד. פליקסי עם 5-7 קילים בכולל. וואו אחי, מה אני רואה פה? פליקסי בלי מאץ. 85 HP. מורידים אותו מאחורה מחוץ לזון. מאפי והיידרו באייגראונד. סטי מאחורה מחוץ לזון. מאפי והיידרו, פשקרה. סטי מנסה לבוא להם בק. סטי מנסה לבוא להם בק. סטי מפיל. סטי לוקח טייט. סטי סולו. מנסה לעלות לאייגראונד.
בוא נראה מה הולך לקרות פה. ריט הורג את מפי. אוי ואבוי, מה הולך לקרות פה? סטי באייקראונד לבד, אחי. אימא'לה, מה אני רואה? וואו, וואי, וואי. פויו וספינקס בלואוגראונד. מרו וקופר מנסים להילחם איתם. סטי, איפה סטי? איידרו פה בלואוגראונד, מת. שתי דויים וסולו, והסולו למעלה שזה פאקינג סטי. סטי באייגראונד כסולו. פויו! 1v1 סיטואשן, מרו! עולה למעלה ומרו הורג את סטי, אני לא מאמין! אני לא מאמין למה שאני רואה. פויו נגד ספינקס, פויו נגד מרו, פויו נגד מרו. סליחה, ספינקס נגד מרו. מי ינצח, אחי? סטי מחר, וואלה סטי מחר, צ'ט. מרו נגד קופר, מי ינצח, צ'ט? נגד ספינקס, סליחה. צ'ט, מי ינצח? מרו או ספינקס? מרו או ספינקס? זה טורניר על $4 מיליון, חברים. $4 מיליון. ספינקס מנסה לעלות למעלה. אין לו מאץ בכלל. ממשיך לעלות. אין לו מאץ יותר. נגמר לו המאץ. מנסים להפיל אותו. ומרו נופל כמו מטומטם. לא מאמין. פויו וספינקס. אני לא מאמין. פויו וספינקס, אחי. איזה דפוק הוא, אחי. אני לא מאמין. המשחק הראשון, והם כרגע זוכים ב$1 מיליון, צ'ט, כרגע $1 מיליון שלהם, צ'ט, כרגע, אבל רק כרגע. אני לא מאמין, אחי. איזה מחר הוא יצא? אחי, זה מחירה של החיים. You proved you can get a victory royale on LAN in the upper bracket, and now you proved you can get a victory royale in the grand final. Talk to me about those last moments in game. Did you manage to talk less? I would say so, a little bit less. I think my comms were more clear. I mean, you were having to come for yourself in that 1v1. How did you manage knowing someone was above you on the high ground? You know, I just have the best awareness at this LAN right now, so like obviously I know there's a ban above me, you know. I'm just like that. אני מת. אליקו אומר, אני יודע שאני הכי טוב, אחי. I think like 25 builds about, and I'm, you know, I'm best fighter, best piecer, so I was like, all right, I'm gonna just go up 200 pump. That's what I did. And you waited, and then he fell down, and he did the job for you. Boyo, what was it מטורף, like אחי. starting out מירו today with צ'וקר, this וואלה, man? מירו דפק צ'וק של החיים, אחי. היה לו עוד שתי בניות, לא, נגמר לו. And you let him just talk his way through it. You didn't give him any advice or guidance. Nah, I just told him his mats and he did the rest. Now, going forward, you've got to try and maintain this consistency. You've managed to get your way through an aggressive lobby, but can you see yourself managing to top the competition הוא פשוט again? הרג אותו, אחי. ווואו, הוא עשה את זה, אחי. מטורף, Alright, well, אחי. good luck in those off-spawn battles, boys. Congratulations. צ'ט, זה אשכרה על $4 מיליון. טבלה, תכף. ספינקס אין פויו, שחקנים. תכף יראו טבלה, תכף, אל תדאגו. Poyo and Sphinx looking to set the tone on the day. If there's anything I למה learned יש להם in שתי the אוזניות? one, these next couple אוזניות של נראה לי של ההפקה שהם שומעים אותם, ונראה לי אוזניות של המשחק, לא בטוח אבל. לא? אז אני לא יודע, אחי. אני לא יודע מה יש להם שתיים, אחי. Yeah, that changed the tempo of the end game completely. From that moment onwards, it's like he said, he's just like that, you know? He's gonna go through and win the whole thing. And I mean, it wasn't an easy finish, right? They were going back and forth a bit. It was only the materials that was able to let Miro down, and Sphinx was just had a bit more left in the tank. Even though, actually, you can see he had none. He just was playing around with the stairs, and it brings him the game as well. Of course, again, a team that has already shown they can win on this stage, and they do it once מקום שני זוכה בסוף, או רק ב$10,000? אחי, מקום שני זוכה ב$320, סליחה, ב$650,000, מה אתה דפוק? איזה 10,000? אני מת. הם מדברים אחד עם השני בשיחה? ברור שכן. זה שאתה מדבר אתה עושה את המשחק יותר מעניין, אני יודע, אח שלי יקר, ככה זה עובד, אח שלי. מה אתה חושב? אני שחקן. הנה הטבלה, חברים. טבלה. פויו וספינקס בטופ 1 כרגע, והם לוקחים $1 מיליון הביתה, מטורף. קופר ומרו $625,000 כרגע הם לוקחים, כרגע. טונדרה וקאמי, אח שלי יקר, סטי וקאמי במקום השלישי. וואלה, אם אני רואה את קאמי וסטי לוקחים את זה, מטורף שלהם. איפה המליבוקה, אחי?
איפה מליבוקה, אחי? יש גם שם את פוקוס, רזונאי, סליחה, רזונאי, אחי. גרייפי, פליק זירית, צור הבנתם. וויקו בטופ 5, ויקו בטופ 5, ראיתם? טרף. אחלה בדיחה, 10,000, ברור. איפה קנדה? קנדה אין לי מושג, אחי, לא ראיתי. וואלה, לא יודע, אחי. לא יודע איפה קנדה, אבל אנחנו תכף נראה טבלה, תכף. נראה טבלה של הפורטנייט. שימו לייק וסאב ועוד קצת פרש 13,000, וואלה כן, אחי. וואלה כן, מליבוקה מת בהתחלה. נכון, מליבוקה מת בהתחלה, אתה צודק. צודק, אחי, אתם צודקים. מליבוקה מת לקנדה, איזה NPC אני, אחי. וואלה, מטורף, אחי. וואלה, מסכן קמי, אבל מת לכלום. 26 סאבים, צ'אט, איזה 26 סאבים, אחי. איזה NPC קמי, למה, מה היה לו לעשות, אחי? וואלה, סטי יצא נוב, אחי, סטי יצא קצת נוב. Them to solo in these games, they will step up. And I think for them, like obviously said he's a little disappointed there. He wanted to take it farther, but ending as a solo מה המצב של בוגה וסאביג' וקליקס? תשמע, בוגה לא יודע איפה הוא. סאביג' מת כזה ארלי. קליקס לא עלה. אז כן. טוב, בוא נראה את הטבלה, חכו רגע. מה זה? הם מראים את הטבלה שוב פעם, אוקיי. טוב, אז בינתיים פויו וספינקס במקום הראשון עם 89 פוינט, שזה מטורף, אחי. אין לי מה להגיד, אחי. וואלה, מטורף שלהם, אחי. קוויזי ווינו, וואלה, לא ראיתי מה קרה להם. טוב, רגע, שנייה, בוא ניכנס רגע לטבלה. טבלה בפורטנייט, כי, אחי, בא לי לראות את כל הטבלה, אח שלי יקר. טוב, פה ספינקס, קופר מרו במקום שני, קאמי סטי, מקום שלישי. מטורף שלהם. מפי והיידרופ במקום הרביעי. ויקו ופינקיו במקום החמישי. ריט וריטואל במקום השישי. אג'י ודוג בתשיעי. ג'אניס וריזון פה. פליקזי, אין, עכשיו אני מכיר את כולם, איזה מטורף זה. נוקסי וזה, אני לא מכיר אותם. ימזו ורייז בטופ 12 עם 35. שלום טופ 13, אני לא מאמין, אחי. מנקו מרסטאץ' וטייסון במקום ה-14. צ'יטין ופיקסי 15. קלאונסקי וגרולס, הרוסים, נראה לי רוסים אם אני טועה. צ'יקו וטרולקס מקום 17. קוויזי ווונו מקום 18 עם 30 נקודות. הטים היחידי שעלה מאושיאניה מקום 19, 29 נקודות. קייזן וקלמנט, וואלה, צרפתים מטורפים. מידל איסטרים אני רואה פה, ברזילאים, כן, פולורייזד, הנה פולורייזד, הבנתי. והנה קנדה שמת, אחי, גם, הוא מת טופ 41 ויש לו רק 2 קילים. אוקיי, אנלאקי לקנדה, הוא מת כזה ארלי כזה גם, לא יודע איך הוא מת ארלי, אבל למרות שהוא הרג את מליבוקה תשמע, הוא תכלס הוא הגריף את מליבוקה ותומאס. הוא הרג אותם ראשונים ומת בעצמו. מה הוא עשה בזה? אני לא יודע, אחי. וואלה, לא יודע מה הוא עשה בזה, אחי. תשמע, הפרש גם ויקו לוקח. וואלה, תשמע, בינתיים זה נראה מטורף, אחי. אין לי מה להגיד, בינתיים זה נראה פסיכי מאוד. ובואו נראה לכם את הפרייס פול, שתבינו מה הולך לקרות פה. $1,000,000 למקום ראשון, $650,000 למקום שני, $400,000 למקום שלישי, טופ 4, $300,000, מקום חמישי, $200,000, מקום שישי, $150,000, מקום שביעי, $120,000. אתם מבינים את הסכומים צ'אט? אתם מבינים איזה מטורף זה, אחי? טופ 8, $100,000, טופ 9, $80,000, וטופ 15, מי שטופ 15, $50,000. תקשיבו, זה מטורף, אחי, זה סכומים מטורפים. וכל השאר כבר הבנו, מי שלא עלה, יצא, ברח עם $4,000 הביתה, ומי שפה, אחי, עם $10,000 בטוחים. אז כרגע מליבוקה ותומאס עם $10,000 בטוחים. טוב, יאללה, בואו נתחיל. נראה לי המשחק הבא התחיל, בואו נראה. והמשחק הבא התחיל, חברים. באמת שזה סכומים מטורפים, וואלה, כן. יאללה, חברים, המשחק הבא התחיל, יאללה. מליבוקה וקנדה, יאללה. יאללה, מליבוקה וקנדה, תנו בראש, אחי. מליבוקה, קנדה, יאללה, נו.
Thomas, Malibuka, Kanada, Agers, let's get it. אני לא מאמין. מליבוקה ותומאס בצד הימין, תראו מה הם עושים. מליבוקה לוקח חייר. מליבוקה יורה בקנדה כאילו זה טבח. מליבוקה מוריד את קנדה. אייג'רס 1 HP. אח שלי. אח שלי. שחקן. אח שלי. קנדה הביתה, אח שלי, קנדה הביתה, אח שלי הביתה, מחר בציפים. אח שלי היקר. החזירו להם, אחי. מחר בציפים, אח שלי, אין, שחקן מליבוקה, אמרתי לכם, צ'אט. אמרתי לכם. בצאט שחשבתי שבוגה ייקח. וואלה, יכול להיות בוגה ייקח, לך תדע. לך תדע, צ'אט, עדיין שום דבר לא נגמר. מליבוקה יביא קלאץ', יכול להיות. לכו תדעו. Slappy Shores is just not big enough. Everybody's trying to go to the beach someday, but for now, the actual south side of Slappy's צ'אט, עדיין הכל פתוח, נכון? הכל עדיין פתוח, שתדעו. וכולה משחק ראשון היה, כן? זה היה רק משחק ראשון, אחי. יו, מה אני רואה, אחי? מה אני רואה, אחי? מה אני רואה? מה ראיתי עכשיו, צ'אט? You have to think about it. Anything can happen here. I feel like everybody at this stage in the game has been conditioned to know this is a viable strategy. Because like I said, in the lower bracket, they were contesting Baka and Pars. Didn't work out for them. They switched up their strategy. They started doing exactly this. Playing roulette with their drop spots to try to sneak up on some teams. That was what got them across the finish line. And it's only a matter of time before Baka and Pars go in this direction. No matter what the result will be. And this is what we talk about, teams hiding strategies, teams really sitting back and thinking about, okay, what haven't we tried yet in the upper bracket and lower bracket that we're sitting on, that we're waiting on, that we can then put into play to give us the advantage on Championship Sunday. They have some sorts of feeling. See him מה זה, הוא נראה לי יודע. They know they're around here somewhere. They probably already seen them drop just a little bit, but the bait has been taken. אוי, וואי. וואו, זה כזה גאוני, אחי. מה אני רואה, צ'אט? תשמעו, זה כזה גאוני. זהו, רק את הבן אדם אחד, השני מתחיל לברוח, הוא לא יודע מה לעשות. אחי, והכל בגלל שאתה פאקינג הולך לפתוח צ'סט אחד. אתם מבינים, צ'אט? איזה מטורף זה, אחי. They have made so much adjustment from the upper bracket to today. It really has shown so far in the last 2 games, but now Tini has to still close this out with Misha. Yeah, they went from 2 builds to 53 thanks to Baka and that elimination. Pars is trying to fight with his back up against the wall. Shots also coming in from the third party. Everything comes crashing down. וואי, פרז אחי, פול HP, מה, נראה לי מקליץ', אחי. פרז מקליץ' נראה לי, צ'אט. לא, פרז לא מקליץ'. שמע, שמע, מה ראיתי עכשיו, אחי? תקשיבו טוב, שמה שקרה? אשכרה התחבאו בפיינל של FNCS, אתם מבינים? זה מטורף, אחי. Their draw spot split by Acorn and Cold. You can see that they have lost a fair amount of the advantage of the general area, but it hasn't affected them that much. They have still maintained a very, again, more or less יאללה, צ'אט, successful בינתיים תנו בלייק, תנו בסאב, אנחנו עוד שנייה 13,000 סאבים, אחי, אם אני לא מגיע לנו 13,000 סאבים, אני אוכל את הסביכים. יאללה, צ'אט, תודה שהגיימסטאר שלהם, כן, הבנתי, זה they're going against polarized by himself, getting pieced up, boxed up, now forced onto the back foot here. This is a favorite here, Cold does get punished, but he's got his teammate here to back him up. Yeah, traded shots, bait and switch. Acorn is trying to alleviate some of that pressure, but Polarized keeps trying to break his way into the box, but he gets denied entry more than once. Now Acorn's simply going to try to hold the covers, peek through, try to figure out where Polarized is at. Give Cold time to heal up, zip line. That one's going to be noticeable.
Now Acorn has to make the decision. Do I just go straight up into him? Do I continue to play my game out? And I saw third-party shots coming in. He hits it. He goes right back up. Zipline once more. Polarize goes down, but it's not the team you thought. Cooper steals that one away. Man, that's the worst feeling right there. You put in all that work, all that damage, and 4 points slip away. Meanwhile, Poda, Sai, and Snazy, the M8 boys are back at it again. Oh no, but they couldn't save Striker this time, so lost damage, but the strategy was still there. The idea, still potent. They've been performing so well this weekend. 90% has to be them, 10% has to be the crowd on their side, fueling them. Anytime they feel like their gas tank is empty, you see a loud cheer from the crowd, and that's a little bit of a refresh in its own mind. But with one elimination, they get their surge plan started over towards Shattered Slabs. There's at least one team towards the north side. But we got a surprise, we got a treat, we got a little bit of a listening of an off-spawn battle. Wait, what are they? לא, בוא נראה, מה, הם מראים את קנדה ובאמת, בוא נראה. Good job. Big set of eliminations right there. You can hear the comms clear and concise. אחי. But for a second there, they didn't know where they actually were. Yeah. That's how tough a 50-50 can actually be. Slight, bus route deviation all of a sudden. You're coming in from different angles. קנדה גם את יופי כמו שצריך. אוף, סאביג' ובדיל לא ינצחו, למה? ידעו של פולריז נט. למה סאביג' ובדיל לא ינצחו? אח שלי יקר. מחכה לדבר רק עם קנבינס? מה קנבינס? מה הקשר קנבינס? פרופאנס, מה יש לך? זה מטורף. די, עוד גיא, כפרה עליך, אחי. לא מעניין, אחי, לא מעניין. איפה מאני מייקר? וואלה, לא יודע, אחי. תכף נראה אותו, תכף. הנה טונדרה סטי וקאמי, אח שלי יקר. And they're going all the way over towards the western side as somebody gets beamed from afar. That's just helping their surge plan all together. But they're just trying to rotate to where they think it's going to go, to where the least amount of teams will try to huddle up. ברגושים, וואלה, גם אני, אחי, מטורף, אחי. שומע הפרש רואים בדיליי? אז יאללה, בוא נעביר רגע, שנייה. בוא נעביר בזריז. בוא נעביר בזריז רגע, ואז לא יהיה דיליי בכלל. Noxie and Chris, they see him kind of run away. They got to question themselves, is it worth going ahead and pushing forward? You continue to play and send out up into this zone. The zone for now has pulled over towards the western side, a little bit of north lean, and that's why you see a lot of these teams hovering over towards Shadow Slabs. הבנו, אחי, הבנו. And you can see that this is actually pretty unique. You see Kid's Boombo in his inventory. מסכן הנוק ששחטו ממנו סרג' אני תשמע, תחשבו צ'אט, תכלס כשאתה עושה דבר כזה, אתה כאילו הרגת דואו בטוח והבן אדם הזה שנשאר שם סולו, הוא נשאר סולו, אתם מבינים? זה מטורף, אחי, זה מטורף פשוט. מי ניצח קודם? ספינקס ופויו. ספינקס ופויו, שחקני ני סנטרל ניצחו, אחי, והם כרגע בטופ 1. עוד 22 סאבים, צ'אט, 22 סאבים, נו. אנחנו 12,978 סאבים. עוד 22 סאבים, אנחנו אשכרה שם, אני לא מאמין. שימו סאב, אחי. קנדה ואייג'רס הפסידו 50-50? כן, הפסידו, אחי. אין ריבוד ון? יש ריבוד ון, אבל תחשוב שהם עושים סרג' כל המשחק כמעט, אתה מבין? אתה מבין, אחי? הבן אדם נשאר סולו ואין לו מה לעשות כל כך. זה דפוק. אבל כן. כמה זמן במשחק למשחק? 3 דקות, לא הרבה, אחי. 3-4 דקות, 5. וואלה, היום הם כבר עושים את זה מהר. בהתחלה הם עשו את זה לאט, כי הם לא הבינו איך לעשות את זה מהר או לא. אבל כן, היום זה 5-4 דקות כזה, זה מהר רצח. אבל כנראה שיהיה להם גם, כן. יהיה להם יכול להיות כנראה שיהיה להם, נו, איך קוראים לזה? שכחתי. יכול להיות שיהיה להם איזו הפסקה של 20 דקות, לא יודע, הלך תדע, אחי. ונקק וקארמי מטורף, אחי. איפה מאני מייקר? וואלה, מאני מייקר לא יודע, אחי. יכול להיות שהוא חי, לא חי, אין לי מושג, אחי.
ממקום ראשון, פויו וספינקס, אחי, אביאל. מה קורה, בן, זך שלי יקר, איך אתה מרגיש? בן שעה התחיל ומתי נגמר? התחיל לפני בערך חצי שעה, בערך חצי שעה 40 דקות, ונגמר, אני חושב, היום ב9:30, 10, משהו כזה. 9:30, 10 כזה נגמר, אני חושב, וזה עוד איזה 3 שעות כזה נגמר, וסבבה, זורם. פרש לסאביג' ובדיל יש 0 נקודות? מה אני שומע? למה שיהיה להם 0 נקודות? יש להם יותר, אחי. רגע, אל תגידו לי שסאביג' ובדיל שוב פעם מת. אני מקווה שלא, אני מקווה שלא. כי אם לא, אחרי אני יכול לסביב. הנה בוגה וטרץ, בוגה! אח שלי בוגה. וואלה, איך אתה האמת, הייתי צריך להיות שם, ב-FNCS? וואי וואי, באמת סמוקי? למה אתה לא שם אז, אחי? מה קרה? למה אתה לא שם, ינוב? לא מתו, יופי. הם חיים? יופי, מטורף. כמה משחקים יש? 6 משחקים. כרגע אנחנו במשחק השני. סאביג' ובדיל הרגו את רולקס! יואו, הוא הציל את ודיל, אני לא מאמין. וואו, חכם. צ'יקו, נגד סאביג' וסאביג', אח שלי סאביג'! סאביג', אח שלי היקר, שחקן! וואו, איך הוא הציל את ודיל צ'אט, ראיתם את זה? ודיל נשאר איזה 2 HP אחי, הוא פשוט הציל אותו אחי. מטורף של ודיל, של סאביג' אחי. אין, שחקן סאביג', שחקן! Mr. Savage and Vidil showing what they can do מה קורה פרש? מה אומר? ליאור, אח שלי יקר, ליאוז. כן, עם הסייפון, כן, עם הסייפון. ואני מכיר 0 נקודות? אנלקי, אחי. הופה, הנה טייסון ומרסטאץ', האחים היקרים. ג'אניס וריזון מתו, אני לא מאמין. יו, בוגה עוד שנייה מת שם. בוגה נשאר 1. הנה אני רואה את מליבוקה ותומאס. מליבוקה ותומאס. איילנד. איילנד עושה ספאון. נראה שהם רוצים את האיילנד, חברים. בוא נראה מה הולך לקרות פה צ'אט, בוא נראה מה הולך להיות באיילנד, בוא נראה. כמה שחקנים יש בטורניר? 90 ו... סליחה, 90. 100 שחקנים אחי, 100 שחקנים. 100 שחקנים צ'אט. הופה, בטמן בוגה וראפיד באייגראונד אחי. בטמן בוגה וראפיד באייגראונד. Let's see if that'll change around this time, now that's more than halfway full. Rapid and Batman Booga are well on their way to securing it here. וואלה, בטמן בוגה ולוקחים את זה. ויקו ופינק פשוט לוקחים מאץ ועניינים. יאללה. וואלה, אחלה פינק וויקו. איזה בוגה זה? זה בוגה אמיתי? לא, זה בוגה השני, זה בוגה 2, חברים. בוגה אמיתי עלה, כן, בוגה אמיתי עלה. ברור שבוגה אמיתי עלה, מה זה השאלה הזאת, חברים? הנה סטיים ודיידוס. Probably going for scraps as soon as Batman, Booga, and Rapid leave that location. But most importantly, with that added elevation, they're looking for Storm Surge. They can see the entirety of the lobby, and those teams that have to rotate from the south, from the east, that is who they're looking at most of all to try to get the Storm Surge that they need. You can see they have 224. They're even looking at some of the other teams. וואו, זה היה נראה סאס רצח, צ'אט. ראיתם איך הוא הראה בדרך הקיר? האם לא מביא נקודות? האם מביא 15 נקודות צ'אט? 15 נקודות עלי. בוגה שזכה $3 מיליון עלה. כן, ברור, אח שלי יקר, הוא פה. היו ישראלים? לא, איזה ישראלים, אתם מגזימים. הוא צ'יטר. יכול להיות הוא צ'יטר, לכו תדעו. בוגה השני מעריץ שלו? כנראה. כנראה, אני לא יודע. יאללה, חיילים. אנחנו עוד שנייה ב-13,000 סאבים, אחי. נשאר לי עוד 20 סאבים לשם, אחי, אני לא מאמין. 20 סאבים, אחי, 21 סאבים, אני לא מאמין. זיגי וסומין עלו. איזה סומין איזה נוב, אחי, איזה יעלה, נראה פה, יעלה נוב הזה.
נובחי, נוביק, אחי. well above the damage threshold. Even though they're falling, they have more than enough surge to where they don't have to worry מי about לוקח it. אתה אומר פרש? וואלה, אני מאמר על סאביג' ודיל, למרות שהם מתו במשחק הראשון, או מליבוקה ותומאס, גם אני חושב ככה, גם הם מתו במשחק הראשון, אני חושב שאחד מהם ייקח את זה ודאי, אחי. ודאי, אין סיכוי שלא. אני מקווה שאחד מהם ייקח, אני ממש רוצה. ממש רוצה שזה יקרה, אחי. כי אם זה קורה, אחי, זה מטורף, אחי. הנה קלאונסקי, אחי, אחלה קלאונסקי שבעולם. בוא נראה מה הולך לקרות פה, אחי. פרש אם בוגה לא יהיה אלוף עולם, מי יהיה לדעתך אלוף העולם במקומו? וואלה, אני לא יודע, אחי. וואלה, אני מאמר על פרש והדו שלו. עונה הבאה, אחי. עונה הבאה, צ'אט. הנה בוגה. בוגה עושה רוקט לאוויר. מאוד מסוכן, מאוד מסוכן. אבל לא, הם בסדר. בוגה מת! בוגה מת, אוכל לייזר של החיים. He's not able to get the HP up, what makes him an easy target through the sky. Now he's a focus that they know the knock's there. This is 4 points that the team is going after. מנסה להרים אותו. And if they're daring enough to move over, that's loot as well. And you can see Booga מנסים להרים את בוגה, אבל בוגה עוד שנייה מת. טרץ מנסה להרים אותו. אני לא מאמין. But look who's knocking on that front door. Trick or treat. In comes Acorn. לא, איקורן וקולד, אחי. איקורן וקולד הורגים את בוגה. אח שלי, בוגה לישון, מחר בית ספר בוגה. גו. רייס ויאמזון מנסים לפרוץ אותם עוד שנייה מתים. מה אני רואה? לא הרם שלו, וואלה, אנלאקי, אחי, לא נורא. אין מה לעשות. צ'ט, אנלאקי, אין מה לעשות. הוא כבר בנה, הרגו אותו דרך הקיר, אין מה לעשות, צ'ט. הופה, פודוסאי וסנייזי, אח שלי היקר. פודוסאי וסנייזי, הם נראה לי מתים, אחי. לא, הם לא מתים. חי. נסה לשרוד. לא. לא. פודוסאי. עם 20 HP. 1 HP והוא מת לזון גם. ופודוסאי מת. סנייזי נשאר לבד. מפנשים את פודוסאי. והם הולכים ללוט גם. סנייזי נשאר לבד, אחי. מה איתך פרש? מה אומר קומרד גיא, אחי? גבר. אתה חייב פרש דו קבוע בשביל להגיע יותר בקטע של טורניר. אני יודע, אחי. אני יודע, אז אולי וכבר יש לי ומצאתי, ועונה הבאה חברים, יש לי דו, אחי. וואו, דו מטורף, אחי. אח שלי, הוא יכול לעשות אח שלי עמית. ארנינג צ'ק העונה. יום טוב, אחי. ארנינג צ'ק העונה. ארנינג צ'ק העונה, אח שלי. ככה תגיד לו, לך תגיד לו, אחי. עמית, ינום. אתה וזנוקס דו? כן. אני וזנוקס נהיה דו, אחי. אח שלי יקר. עונה הבאה, אבל. כאילו, העונה הזאת אנחנו משחקים בזירו ביל, אבל עונה הבאה אנחנו משחקים דו קשקאפים, FNCSים, כל מה שיהיה, צ'ט. כל מה שיהיה, אני וזנוקס, חברים. But he really does need at least 7 players to go down before he gets a single placement point. Yeah, and this is definitely going to make him uncomfortable here as he is למה ודיל מת, אחי? really dependent on the heals here. לא, אל תגיד לי שוודיל מת לסטורם סרג', אחי. אוי ואו. אין לזה נפסדו? לא. הוא הדו שלי, אח שלי יקר. He's going to have to use everything he's got. Meanwhile, players around him looking in his direction, they can tell that some damage is happening here. They can hear the sounds. They're wondering חייב עונה הבאה לפחות 200. אח שלי, עדיין העונה לא השתיימה, אתה יודע. אני וזנוקס אחי נביא עוד בכסף, אל תדאג, מה אתה דואג? סאבג' נשאר סולו. 58 HP, אחי. לא מאמין. סאבג' אחי, אם סאבג' מקליט שהוא שחקן, אחי. More than enough materials, but he has to figure out where he's going to get these heals from. 8 HP, 50 shields, 58 combined.
His material count is looking pretty healthy though, but slowly but surely falling down the Storm Surge ladder, having to figure out where he's gonna get it from. He turns around and goes down הוא מת to לריט, אחי. אחי, הוא מת לריט, אני לא מאמין, איזה בסה. שמע, וואלה, לא הולך לי סאביג'. אבל את מי אני רואה, צ'אט? אני רואה את מליבוקה ותומאס, אחי. ראיתי שם את מליבוקה ותומאס חיים, אחי, מטורף. מי שמנצח פה, ניצח בגלל שהם השתמשו בקוד שלך בחנות. אח שלי, אתה מבין? משתמש בקוד שלי בחנות, ואתה תבין, אחי. אח שלי, אז אולי. עונה הבאה, זה נוקסדו שלי, וזה נוקסדו שלי לזירו בלדין. Spoken too soon, down they go, and now to the bottom they fall. אח שלי, אורי, לא אכפת לי, אח שלי יקר, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. ארלינג צ'ק העונה, אח שלי יקר. הדו של בטמן, סס רציני. אני אחי, השודד דויים. איזה שודד דויים, אחי, איזה שודד דויים. אתה בונה מטורף, אני בנאי, אח שלי, בוא בנאי, הוא מצליח לתקן, אחי. טוב, קמי וסטי, חברים. קריה בטופ 3, חיים עדיין. פויה וספינקס מתו, אני לא מאמין. פויה וספינקס, מי שניצח משחק ראשון מתו. קופר ומרו עדיין חיים. ווואו, וואו, אחי. טופ 5, חוץ מטופ 1 במשחק קודם, כולם חיים, אחי. שחקן, שחקן. אני מת לראות פה את מליבוקה. צ'אט, אני אומר מליבוקה מנצח את המשחק הזה. מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? שחקן אתה שחקן, אח שלי, אני שחקן. מה תגידו? מה תגידו? הייטרים יגידו שאני גרוע. קיצור, הנה מליבוקה ותומאס, אחי. מליבוקה ותומאס, אחי. איך בא לי כבר לייב פורטנייט פרש? לייב טורניר? וואלה, בא לי גם טורניר, אחי. תשמע, איך בא לי טורנירים? אבל אחי, לי גם לצפות זה טוב, אחי. אתה צופה, אתה מסתכל, אתה רואה מה הם עושים, אתה לומד בסופו של דבר. אתה לומד. רוב הפרוים משתמשים בקראשפדים, שאני אף פעם לא השתמשתי בקראשפדים, מבינים? אבל זה בגלל ששיפרו את הקראשפדים, שזה מטורף. וכן, אתם מבינים צ'אט? כל הצ'אט שחקן, שחקן, אח שלי. פיטר בוט, 4 קילים. פיטר בוט שחקן, וואלה הוא, תקשיבו, הוא שחקן קלאצ'ר מטורף. מה אני רואה? הוא דפק עכשיו קילו שדמיינתי. לא, דמיינתי. הוא כן דפק קיל, וואו, אחי, זה מטורף. הוא הרג את דו של שלום, אחי. הרג את הדו של שלום, אחי. מטורף. טוב, פיטר בוט, אין בראש, פיטר בוט. סטי וקמי, חיים, הרגו בן אדם. הרגו את ריט, אני לא מאמין. מסכן ריט, אחי. איזה שוט, שוט מטורף. וואי, מה הולך פה? מליבוקה סולו! מקבל את הזון, ויש לו 2 סלארפים, אחי. יש לו קראשפדים. וואי. וואו, אחי, בבקשה מליבוקה. אקס-פורס. וואי, מה הולך שם, אחי? טוב, פיטר בוט, מה זה? פיטר בוט הורג את קמי, אחי. תקשיבו טוב שפיטר בוט מטורף, אחי, הוא מוריד כבר 5. מליבוקה, עולה לייק! מליבוקה! וואו! מליבוקה מטורף, אחי! מה הוא עושה, אחי? מליבוקה יורד למטה, יש לו עוד סלאר. מליבוקה, אח שלי, שחקן! קמי וסטי מתו, פינק וויקו עדיין חיים, פיטר בוט סולו. מנסה לחפש קילים. קופץ לאיקורן, הורג את קייקורן! הורג את דייקורן, מבין שהוא צריך להמשיך ישר לזון. מה אני רואה? מה פיטר בוט עושה? מליבוקה עדיין חי, 100 HP, יש לו סלארפ, הוא שם סלארפ.
אחי, יש לי אזעקה. Meanwhile, Malabuka still doing it. This is the game of solos right now, and there's just a single duo in here, potentially. It is Cooper and of course Miro there on the front, but Malabuka's got work cut out for him. 3 solos left in the game. One of them is going to be Malabuka, continuously dropping down low. He's letting all those players above him fight it out for him to try to survive, but Cooper and Miro are ready to end that run. They get into the box, and they send Malabuka back down to the lobby. Cheating and Pixie have the high ground. It's a 2v2v2 now. Things will start to settle, but our solos have gone incredibly far. Miro, Cooper, try to do it again here, looking to make the redemption run. They got a hurt team in front of them. Off to the side they go. These are points that need to be earned. Cooper is earning his strength, but Miro is here to back him up. He holds it down. The siphon comes in now. This is it. This is a 2v1 situation. Pixie and Cheatin', they're trying to go ahead and go against him. That's Chari there as well. An all-solo endgame. Cheatin' trying to join Polo and Sphinx as a team with multiple wins this weekend. Back-to-back shots. He's already been able to get one. Miro out for redemption in that last game, but he has no materials. Zone is taking him out until the final shot is in. There it goes. Pixie and Cheatin' take the game. And they do it in spectacular fashion from the high ground. Securing the dub, securing the win. What an excellent performance. Excellent performance indeed. Let's see how they're feeling. Frankie, take it away. We're seeing duos come back to prove that their victory royales were not a fluke in the past couple of days, and they're doing it again against the toughest competition. How does it feel to get yet another win? It's feeling really great, bro. We are full stacked again like yesterday, and we just played it all again. Do you think that these duos are letting you have it too easy? Yeah, of course. It's interesting because you guys were not a duo at the start of the year. You were with different partners. You had to find each other. Why do you think the two of you have come together and managed to dominate this land so far? We're both really smart, good fighters. That's all we need. Do you not need brains as well? Nah, we have enough brains. You've got enough brains, but really you're all about the firepower. Listen, I want to give you the opportunity to talk to your fans right now. I know that you've got quite a few in the audience as well. Have you got anything you'd like to say to them? Thanks for everyone supporting me. And would you like to say that in Polish? I don't know. No? Okay. Would you like to say anything? Thanks for my family who is watching right now and everyone who supports us. Well, thank you guys. Congratulations. Let's see if you can keep it up as we head back to the desk. Big congratulations there. Cheatin' and Pixie finding themselves yet another victory royale. This is now the second time today we've had a duo that already had a victory royale picks up another. But man, this all coming down to solos. That could have gone any which way for a moment there. For a moment, I was like, if this is Mrs. Miro, Jean's like, oh, my bad. Whoa, Zeke, don't get ahead of yourself there. The games have been absolutely insane. I mean, obviously coming down to the 1-1, but throughout the end game, it felt like there were so many solos alive clutching up the points. Yeah, these end games are manic so far. It's like it goes every which way, and then eventually one name or two names just start popping out of the place, and you start going, wait, can they win the game again? In this one, my eyes were sealed to Miro and Cooper. I really thought, okay, last game they couldn't quite do it. They're going to get their redemption now. 1v1 for Miro again. He couldn't quite do it, but you know, I'm sure there'll be more chances for him to redeem himself. Pixie and Cheatin', a team that, if you aren't familiar, right, these are very hard-working players. Like Frankie said, they didn't start the year playing with each other, but once they did get together, things have just been clicking for them. You love to see it. And of course, if you're just tuning in, you've never seen Fortnite, or maybe you just don't know, Victory Royale, of course, even coming down to second place, if you don't get the Victory Royale, it's not that bad, right? A Victory Royale is worth 65 points. Coming second, third, still a massive amount of points as well. But again, congratulations, Pixie and Cheatin'. There's so much that happened in just that game. It's like every time we tune in with another duo, they're either in shambles situations or they're pushing a team, they're busting out these crazy strategies, and has not disappointed so far. Now, Viv, as we bring up these standings, take a look. Cooper and Miro, they're overtaking. They started with a little bit of a lead, and now they have just said, you know what? We're jumping out in front. I mean, back-to-back second places at the Global Championships. Both of them by Miro, solo clutching to that point in time. And Levin, whilst we were watching that game, right, we were getting close to the end of it.
You asked me a question. What was that question? I said, are Cooper and Mir about to win globals? It's looking like it. They're sitting up on the leaderboard looking comfy, 2 back-to-back second places. I mean, if they keep playing like this, we're going to get to game 4 and it might be a done deal. The consistency. That's you're going to hear us say that a lot today over the next 4 games. But man, if Miro and Cooper can keep this up, they very well could walk away champions. I did want to take a look more at the standings though. Let's highlight a few more duos up on this board. I'm looking at Vico and Pink there in 3rd place. I mean, with how their weekend's gone so far, I think a lot of people in here were obviously supporting after how well Akon and Code did in the upper bracket finals. I don't think many people expected Vico and Pink to be above them, let alone sitting in the top 3. I mean, they have found some comfort on the stage. Cammy and Seti maybe feeling a little bit uncomfortable with a big switch up coming into today. שקט, לא מעניין אותי. אני רוצה לראות טבלה, אחי. טבלה זה מה שהמעניין, אח שלי יקר. טבלה. קופר ומאירו במקום הראשון. אחרי שהם במקום שני והם כרגע מנצחים, אחי. מטורף. צ'יטין. את מי שהרגתי ניצח את המשחק הזה עם 6 קילים. לא ראיתי איך, אבל נזרום. כל הכבוד לצ'יטין. ויקו ופינקי במקום השלישי. מטורף, אחי. סטי וקאמי. מקום רביעי, אחי. נשארים נראה לי באותו מקום. וואי, דפקתי ריצה, אחי, אני מתנשף. למה אתה מתנשף? כי דפקתי ריצה, אחי. רגע, תנו לי לנשום. איזה ספרינט דפקת? וואלה, דפקתי רצח. אין לך ממד בבית? לא, יש לי מקלט. הבנתם. טוב, נוקסי וקריס, אין לי מושג מזה. פועל וספינקס מתים לפני שהם מקבלים פוינטס. קיבלו רק 2 פוינטס על טופ 25 וזהו. האנשים שניצחו משחק קודם. גרייפי ופליקסי טופ 7. אג'י ודוק 8. ימזו ורייז טופ 9. ריטואל וריט טופ 10. ריטואל. פיטר בוט שדפק מלא קילים במשחק הזה, 8 קילים, אחי, בטופ 6, מעלה את עצמו לטופ 12. גירס וצ'ארי במקום ה-11, אח שלי יקר. טייסון במרסטאץ' במקום ה-13, ומליבוקה ותומאס במקום ה-14. אחי, עוד פעם, צ'אט, אני כבר ראיתי את זה איפשהו. עוד פעם, צ'אט, אני רואה את זה עוד פעם. זה פעם שנייה שאני רואה דבר כזה. אתם רואים את זה, צ'אט? אתם רואים את זה, אחי? כל פעם טייסון ומרסטאץ' ומליבוקה ותומאס, כל הזמן הם אחד אחרי השני, זה מטורף. זה משהו פשוט. איקורן וקולד, טופ 15. איידרופ ומאפי, מקום 16. שלום, אחי, מקום 17. שלום, המטורף, אחי. סנייזי, פודוסאי, מקום 21. מישה וטיני, אחי, מקום 20. ג'אניס וריזול, מקום 19, אחי. אקס פורס ורובאב, מקום 18. בטמן בוגה, זה בוגה השני. מקום 23. היה לך הזקה? כן, היה לי הזקה עכשיו. בוא נראה איפה, מה יש פה? גרולס, הרוסים, אחי, הרוסים במקום 25. מידל איסטרים, לא מכיר. ויינה קייק, האוקראינים, טופ 26. קוויזי ונו, טופ 30. טופ 28. לא נראה שהם משחקים ממש טוב היום, אבל הכל טוב, צ'אט, עדיין הכל פתוח. סאבג' וודיל, עוד פעם מתו ארלי, אני לא מאמין. לא מתו ארלי, אבל הבנתם, מתו בערך, הרגו את הארלי שלהם, אבל מתו, לא נורא, אחי, הכל יהיה בסדר. מאני מייקר ופנג'ן דפקו משחק של טופ 33 ו2 קילים, לא נורא, הכל יהיה בסדר. פולורייזד בטופ, טופ, אחי, 37, 8 נקודות, וכן, ואיפה בוגה? מת פעמיים, חברים. פעמיים הוא מת בלי קילים, בלי כלום. 0 פוינטס, אחי, הגול. ואנלאקים. אנלאקי שופקס, מה שנקרא. טוב, חברים. יאללה. התחלנו משחק שלישי. חברים. ממש אכזב, מה לעשות, אחי. יאללה, חברים. משחק שלישי התחלנו. יאללה. קנדה ומליבוקה, צ'אט. מי מנצח? את הארלי?
קנדה או מליבוקה? kind of make yourself one of the best in the יאללה, world. קנדה, This is קנדה, the תן last בראש. game אבל before מליבוקה, that אתה חייב halfway לנצח, point. מליבוקה. You gotta קנדה get ייתן as בראש, high אבל up on the מליבוקה leaderboard יותר as טוב. possible. You don't want to leave it to those מליבוקה final moments. ותומאס, But you know הנה, what it אנחנו is רואים for את זה game שוב 1 פעם. to 3. Kanata and Agers, Thomas and Malabuka yet again. You even see shots coming in, but Kanata takes damage. Thomas is already קנדה, at health, and the fight לקח has לתומאס את barely הנשק. just begun. Kanata gets the עוד first שנייה מוריד strike. לתומאס, תומאס Thomas מת. goes down. מליבוקה, Malabuka סולו by קלאץ'. himself. He's on the chase for מה הוא Agers. יעשה? Agers doesn't look like אייג'רס he has וואן a אייצ'פי weapon. קנדה! וקנדה מקליץ' את זה. וזה 2-1 לקנדה. וקנדה צורח, כרגיל. אני לא מאמין, אני לא מאמין. אני לא מאמין, מליבוקה מת, אחי, אני לא מאמין לך, אחי. איי, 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 אחי. Giannis and Reason, they go for that 50-50 at the top of the tower. איי, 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 He אחי. hasn't been able to launch pad over, and that's not going to be an option. They both ג'אניס got וריזון נגד בקה ופרז, בקה כבר מת. ריזון, נשאר נגד פרז, הוא שם מיני, מצא מיני. שם את המיניז. פרז, דופק רוקט לבפנים. 50. עוד שמוריד, הוריד את... הוריד! איי, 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 אחי. איי, איי, איי. ג'אניס וריזון חיים, וממשיכים במשחק הזה. כל הכבוד. פרש, למה הם לוקחים את האימור הזה כל פעם? כי הם מבינים שאח שלי זה אגו, אין מה לעשות, אחי. זה אגו, כפרה עליך. תום, אין מה לעשות, תום, זה אגו. אחד זה אגו, 2 זה המקום שאתה תמיד נוחת בו, ואתה לא יכול פשוט לעבור את המקום שלך, אתה מבין? אתה לא יכול פתאום ללכת למקום אחר ולשחק שם טוב, כי אתה מכיר את המקום הזה, מטורף. יש לך הכל, יש לך דרופ מאפ, אתה יודע איך לנחות, אתה יודע הכל, אחי, אתה מבין? אין מה לעשות, אחי, זה מה שיש. ושתגיד מה צריך לעשות בשביל לזכות במוד ממך. אח שלי, זה לא לזכות. מוד זה מי שעוזר, תומך, ונותן בראש, בצ'אט, אחי. Paper getting taken down low. Muzz there with the bait and switch to try to go ahead and save the day, but they got to be careful. Nisha and Tini yet again, all around the map, all around נישה טיני עושים טרד פארטי, וואי, זה לייזר מטיני. טיני הקונטרולר פלייר, אחי. טיני מת, אחי. מה אני רואה? אכלו עוד טרד פארטי, אחי, מה הולך פה, צ'אט? מה הולך פה? זה גרנד פיינלס והם פורצים אחד את השני כמו מטורפים, אחי. Invitations were sent out to everybody this weekend. You can join the party if you want to. If you want to take that chances, but Paper and Muzz get taken ומאז down. They get הלכו, cleaned מתו. up by Bryce and ברייסקס Chubbs. וזה צ'אבס עם 4 קילים, אחי, ורק התחילו את המשחק. טיני קטיני. מי זה השמן הזה? למה אתה מדבר ככה? מה אני מכיר מת? לא מאמין לך, אחי. מה אני מכיר מת? ואמא שלך? לא מאמין לך, אחי. לא מאמין, אחי. פאקינג נובים, אחי. טוב, קיצור. מי שמנצח היום זוכה במיליון דולר. מיליון, אומר. זה 4 מיליון דולר שמחולק. מיליון דולר למקום ראשון, אחי. מיליון דולר. אתה יודע מה זה? דפוק. זה בערך 2 מיליון שקל, כמעט. 18 סאבים, צ'אט, אנחנו 18 סאבים ב-13,000, אחי, צ'אט. כל מי שפה ועדיין לא שם סאב, ולא שם לייק, ולא זה, שימו רגע לייק, שימו סאב, פרגנו שנייה, תהיו גברים, אחי. בסדר? יא אחים יקרים. מחר עולה סרטון בשעה 2 גם, מי שלא יודע, סרטון אח שלי יקר, משהו מטורף של פרשיקי. אני ערכתי את הסרטון, וכן אחי, מטורף. אז מי שיכול, אני עכשיו שולח פה קישור בצ'אט, מי שיכול, בוא נעלה רגע את הסרטון הזה ל-200 לייקים, אנחנו פה 200 צופים. אני מאמין שאתם תצליחו לעשות את זה, אחי. מאמין שתצליחו לעלות את הסרטון ל-200 לייקים, אז כפרה עליכם. לכו רגע, אחי. לכו רגע לסרטון, אחי, צ'אט. לכו רגע לסרטון. שימו רגע לייק, תהיו גברים. שימו רגע לייק, יא אחים. שימו לייק, אחי, וזהו, זה הכל. הנה הסרטון, הנה אני. מי שלא מכיר איך אני נראה וזה. אבל כמובן שכבר התגלחתי, כן, זה לא... זה פרש עם זקן, זה פרש הבומר. קיצור, אז חברים, שימו לייק, פרגנו, יא אחים. יאללה. בואו תגיעו ל-200 לייקים שם, יא אחים. מיליון דולר זה 3 מיליון 3,900,000 שקל? וואי, וואי. אז כמעט 4 מיליון, כן, זה מטורף. 4 מיליון שקל כמעט, אחי. Kanata is the only person in the world to have made מה אומר אח? מה אומר ג'וני?
זה הדוש שלך זה נוקס, כן, זה נוקס הדוש שלי, אח שלי יקר. אח שלנו היקר זה נוקס. הופה. הריקוד. הריקוד רוקד עליו, אח שלי יקר. And they influence Kylie and Frostroki with the quick finish. That's huge. This team has been slowly but surely up and up. מה עם בוגה? וואלה, לא יודע, אחי, אני לא רואה פה את בוגה. אבל צ'ט, תקשיבו איזה WQ זה, תראו איזה WQ. אחי, זה פיינל של FNCS על $4 מיליון, צ'ט. ותראו מה הם עושים, הם פורצים אחד את השני. כבר 79 אנשים בחיים רק, אתם מבינים מה זה? אני אעשה ב3,000 ומשהו שלך, אח שלי יקר את היאניב. הופה. תקלל את השם, ויינשטוק, ואני אביא לך עוד $5. תקלל את השם, אח שלי לא, אני לא מקלל אחי. ארל גבר, אני לא מקלל, כפרה עליך, לא. תודה רבה על $1, אבל אני לא עושה דברים כאלו, אח שלי יקר. תהיה לך יום נפלא, גבר. מעריך על $1. טייסון ומרסטאץ'. יואו, מה הם הולכים לעשות? קייזן מת, אחי. הצרפתי מת, והנה בוגה, אני רואה שם את בוגה. הנה בוגה, חברים, בוגה. שחקן, איזה לייזר מטרף. צ'ט, איך אתה עדיין לא... וואלה, לא יודע איך אני עדיין לא 13,000 סאבים, אחי. תשאל את הצ'ט, אחי. כמה אני מ-13,000 סאבים? בוא נראה. 15 סאבים, צ'ט, 15, אחי. אשכרה, תחשבו. אתם נכנסים רגע מהטלפון שלי, מאחי, ליוטיוב, שמים סאב, אחי, בום, אחי. נשאר 14. אתם נכנסים לאבא, אחי, בום, נשאר 13. אתם נכנסים רגע לאחותכם או לאח שלכם? 12, אחי, מטורף, אחי, עוד שנייה אני שמה, אחי. $4 מיליון זה 16 מיליון שקל, נכון, אחי. נכון. מטורף, באמת שזה מטורף. איזה משחק שלישי, חברים. משחק שלישי. בוא נראה איך קאמי ירד שם. וואי, מה אני רואה? וואו, מה אני רואה, אחי? איזה פרי קילים, אחי. איזה פרי קילים, אחי. צ'ט, יש 6 משחקים, נכון. משחק שלישי מתוך 6, הנה וינו וקוויזי, אח שלנו יקר, איכשהו הגיעו לפרנזי, אין לי מושג איך הם הגיעו לשם. מטורף, אחי. בניה קק וקרמי, האוקראינים. בוא נראה מה הם יעשו. הם פורצים את אפקס איידרופ, הם הרגו את הטימית שלו. Getting denied piece control a few times. A quick peek view opportunity coming out from iDrop. He gets denied yet again. בוא נראה מה וניאק יעשה פה. בוא נראה. Down to the low ground. Vanya cannot quite find the shot there. iDrop playing off the heels, backing up. איידרופ בבעיה רצינית, לבד סולו. וואו. וואלה, איידרופ מפרק אותם, אחי. פורצים את איידרופ. איידרופ. נשאר עם 130 HP. למה הם שרים 2 אוזניות? אני לא יודע, אחי, אני לא יודע. צ'ט, יכול להיות, אני יודע למה. שהם לא ישמעו. יכול להיות שהם שמים 2 אוזניות, שהם לא ישמעו מה שהקומנטריז אומרים. כי ממש, כשאתה באוזניות ואתה באולם כזה, צ'ט, אתם יודעים איזה חזק שומעים? נראה לי זה למה, זה נראה לי למה. יש מלא סולים, כן. ודיל, לא מאמין. ודיל. הרגו את... אוי ואבוי. סאביג' נשאר סולו, אחי, הרגו את ודיל, מסכן. יכול להיות, כן, יכול להיות. יכול להיות שבגלל ש... הבנתם? בגלל שלא ישמעו את כולם, ושלא ישמעו בכללי, הבנתם? אז שלא ישמעו בכללי את ה... גם אינפו מהקומנטטורים, אתם יודעים, הם אומרים... הם נותנים אינפו, כן? כמה HP, כמה זה... ודיל מת שם, ראינו את זה עכשיו? אבל לא נורא. לא הולך להם, כן, לא הולך לבזיל וסאביג'. בסדר, לא נורא, הכל בסדר. פינקן ויקו. יושבים בצ'יל, ויקו אכל קראק.
bracket, also taking their learnings out of the lower bracket into ויקו today. טופ 4 אשכרה, מה אני רואה? במשחק שלישי, לא שני, שלישי. משחק שלישי מתוך 6, יש 6 משחקים בכולל, וכן, בוגה מת, אין לי מושג אחי, אין לי מושג עם בוגה מת. אין ריבוט בזה? יש ריבוט, יש ריבוט. יש ריבוט ויש גם סייפון, משהו שאין כרגע בפורטנייט בכלל, חוץ מהטורנירים של ה-FHF. סייפון, סייפון זה כשאתה הורג בן אדם ומפנש לו ואתה מקבל 50 HP. משהו שאין בטורנירים ומשהו שאין בכלל, וכן. Wouldn't say slap dab in the center of zone, but they're as close as they can be at the current moment. Using a lot of those berries and just trying to see who rotates. לפי דעתך ודיל וסאביץ' כבר לא עסקו? וואלה, אני לא יודע, אחי, אתה לא יכול לדעת. לך תדע, פתאום הם מנצחים 3 משחקים ברציפות. לך תדע, אחי, אתה לא יכול לדעת. לך תדע, אחי, מה הם יעשו. לך תדע, פתאום הם אכלו עצבים, אמרו, זהו, אין לי כוח, אחי. זהו, אנחנו מפרקים את כולם, אתה מבין? לך תדע, אחי, אתה לא יודע. ארנה. כן, מה שהיה פעם בארנה, בדיוק. בדיוק כמו הארנה, זה בדיוק ככה. שמע, אחי, אנשים עושים קצף מלשבת כולם במחשבים. וואלה, כן, עומר, אח שלי יקר, ככה זה. מטורפים. אבל לא רק יושבים, אבל הם גם משחקים, אחי. משחקים, לומדים דברים, הם עובדים גם, זה גם עבודה קשה, אחי. זה באמת עבודה קשה, אחי. אתה לומד מלא דברים שאף אחד לא יודע, אתה... אין, זה מלא דברים. next zone is going to be and where it is going to be positioned. So of course that's absolutely vital information for them. We can see them taking out another player here as well and יש מה אתה מעדיף, ארנה או רנקים? וואלה, נראה לי שהארנה, אחי. כי בארנה היה... כאילו, הרנקים טוב, ואני אהבתי את זה של הרנקים, אבל אני מעדיף את הסייפון, אני אוהב את הסייפון, ה-50 HP הזה, וואו, אתם לא מבינים איזה כיף זה עם 50 HP. כי ב-50 HP אתה יכול לעשות 2v1 סיטואשן, אתה יכול פתאום להרוג אחד ואז לפנש אותו ואז תקבל HP, אתה לא צריך לשים באמצע פייט, אתם מבינים? ולבזבז מלא מאץ. אז כאילו, יש הרבה... וודיל, אחי. סאביץ' מרים את ודיל, אחי, שוב פעם, יופי, כל הכבוד. יופי. ודיל חזר למשחק, יופי, זה מעולה. הכל עדיין פתוח. ויאללה, בוא נראה מה הולך לקרות פה. likely capture it and get those 15 points. You really have to. מה שרי וריו עלו לאיילנד. Honestly, Mshar and Rue kind of needed this. They've been struggling here. They've had a couple moments, so this will surely put them right back up toward that top 15 bracket now. ריו ומה שרי לוקחים פה את האיילנד. הם לא מתו, מי מתו? מי אחי? ספרשים אותה היית זוכה ב$4 מיליון, מה היית עושה עם הכסף? שמע, הרבה דברים, אחי. הרבה דברים, אחי, אתה יודע, $4 מיליון לא בא ברגל, אחי. Down low, Duke comes to the rescue though. Great tags there, and finally Edgy gets his heels off, puts him right back into the game. He was waiting for those mushrooms to pop back in there. This is what they do best. They're just slithering by for now. You know they can fight in the biggest moments of them all, but it's about using your brain, using your smarts, using a lot of the strategies that even got you to this point. ודיל סאביץ', מטורפים, אחי. לא מתו, אחי. ודיל מת, אבל סאביץ' ברח והרים אותו במחוץ לזון. I feel like it's pivotal for a team where they're positioned if they want to be in the conversation and not force themselves to have massive games. למה הם לא מרים את בוגה? כי לא יודע, בוגה מת כל שנייה ארלי, אחי. מאני מייקר מת, ראיתי את זה עכשיו. לא מאמין, אחי. נייס. סאביץ' ודיל הרגו את מאני מייקר. לא מאמין. מה? מה אני רואה? פאנג'ן. מה אני רואה, אחי? לא מאמין. Should he clutch up here, it'll be okay. You know, Finajin wants to turn things around and get the full finish. So Vatehio does have to be careful. Ooh, even third-party shots come through. Oh, he saves him just in time. Outside of the zone and inside. פאנג'ן עושה קלאץ' 1v2 לסאביץ' וודיל. ודיל מבין שהוא חייב להרוג אותו. לא! לא מאמין. פאנג'ן עושה קלאץ' 1v2 לסאביץ' ווודיל. מה אני רואה, אחי?
Watch it one more time. Look at how quick this was. You think it was over here. לא מאמין, אחי. Just in time. אחי, איזה מזליסט הוא באמא. Oh my god. Pop the slurp juice. מה אני רואה, אחי? Enough time to heal. He just went in trying to finish it off. But those are the risks you take. וואו, אחי, וואו, אחי, הוא פשוט פירק אותם, אחי. הדו של מאני מייקר, אחי. וואו. כן. For this Rift Island. It's the game before the half, like I keep saying. So כן בסטלאי? realize how valuable these points actually are. But these teams, if they don't have enough heals, you can only stay up here for so long. You see the zone is pulling away from Rift Island. So it might be one of those teams that have the heals down that are willing to expend it. It makes sense that Bask and Hen are here, as this is a part of their strategy. Secure these drops, secure the Rift Island, get these other זה המשחק האחרון? לא, זה משחק שלישי. extra points. היי, ליאור, מה זה הדיבור הזה, אחי? למה אתה מדבר ככה, ליאור? תירגע קצת בטיימאוט, אח שלי יקר. אח שלי יקר, תירגע קצת. בוגה בן אדם שנים לא טוב? למה? למה? בוגה שחקן טוב. למה ככה? בוגה קצת התחלש אולי, כן, אבל הוא שחקן, אחי. קנדה אוכל קרק. מצד שמאל, הוא עדיין לא בזון. פליגזי, מנסה להמשיך לתוך הזון. פליגזי עובר לתוך הזון. קנדה יורה בהם מהצד. קנדה בתוך הזון. לא, קנדה לא בתוך הזון. קנדה בזון. קאמי וסטי. נראה שקאמי סולו. קאמי סולו. קאמי עוד פעם סולו, אחי, אני לא יודע מה אני רואה, למה הוא כל הזמן סולו. Now Cammy has to play this out by himself. Yeah, I don't know how possible it is going to be, but if he does have that reboot card and he holds his position, he's not too far off from that reboot ban as well, but it is going to be out of the zone. It is going to cause a lot of attention in your direction. But the possibilities are endless. We've seen things like that happen before in the past. מה זה, פורצים את קאמי, אחי. To figure out how he's going to survive this moment. Forget about those later plans, but for now I think it's going to be go for that rocket ramp, forget the reboot. טוב, קאמי דופק רוקט רם, אחי. קאמי גם טופ 3 כרגע, וואה. מטורף של קאמי. קאמי עבר לתוך הזון, 1.35 דמג', ממשיך לתוך הזון, בנה והוא צ'ילינג. קופר ומרו, נראה כאילו הם רוצים לפרוץ את קאמי, אני לא יודע מה הולך פה. אני לא יודע מה הולך לקרות פה. קאמי מראה דומיניישן, קאמי מראה דומיניישן, מליבוקה מת. מליבוקה מת, כן, אוף ספאון, חברים. מליבוקה מת ישר על ההתחלה, קנדה הרג אותו. בוגה עלה, כן. קופר ומרו, כרגע טופ 1. קופר ומרו. סטאפט סיטואשן מאוד, מנסים לשים הילים. שמים כמה שיותר הילים, זה רק לא סלארפ. שמים את הסלארפ עכשיו. ממשיכים ישר יותר, כי הם רוצים לחצוב מאץ. הם הולכים לדד סייד. הם הולכים פשוט לדד סייד. הם הולכים, עושים פארם, דד סייד של הזון, מטורף שלהם. בוגה מת, אנלאקי לבוגה. טוב, אני רואה פה את חן, אני רואה פה את ביילה, אני רואה פה את שיטין, אני רואה את ויינה כקרמי, אני רואה את קנדה ואייג'ר שעדיין חיים, אני רואה את חן בסט, זיקו. יופי. וואי, אני רואה פה מלא טימים, אחי. אין, אבל כל הפייבוריטים שלי מתו. מליבוקה מת, ודיל מת, אחי. כולם מתו, אחי. גם מאכזב. קופר ומרו לקחו במזל. בסדר, אח שלי יקר. מזל או לא מזל. אתה טופ 1 ויש לך $500,000 הביתה. אתה מבין? כן בסט ישראלי, ברור, מה זאת אומרת? סתם, איזה ישראלי, נראה לך? חברים, אנחנו עוד שנייה 13,000 סאבים, אחי. כמה סאבים אנחנו? 12,988, אחי. ג'ט. אנחנו לג'יט עוד 12 סאבים שמה, אחי. 12 סאבים, אחי.
12 סאבים, אחי, 12, קליקס עלה לו, קליקס לא עלה. קליקס כמעט עלה אתמול, כמעט. אבל הוא לא עלה. ביילה ופיטר בוט חיים. קופר ומרו עדיין חיים והם הצליחו להגיע לזון, אני לא יודע איך. הם הגיעו לזון, ואין להם מץ עדיין, אחי. No celebrations here for Miro and Cooper. Not looking good right now. Just a couple אם builds לוקח here to פרש, grab the וואלה floor. כרגע זה נראה שקופר ומרו בטופ. תראה מה הם עושים. תראה מה הם עושים. קופר עוד שנייה מת. גירס מנסה לעשות ריפרש. והם הרגו אותו. הם הרגו את גירס. אני לא מאמין. איזה ריפרש מטורף שלהם, הם לא מפחדים מהפחד. נכנסים לתוך הבוקס ויורים, אחי. הם לא מפחדים. קליק שחקן קריאטיב, גם נכון. גירס מת. גירס מת, והוא מצא עוד לוט וקראשפדים והכל, אחי. מה אני רואה? וואו. וואו. See Pixie and cheating up on that leaderboard as well. Cammy and Seti still finding a way to stay alive. Then of course Pink and Vico. Well, after the material split, there's still going to be a fight in front of them. There's not שחקנים, שחקנים. פה לא רואה, נראה לי מת, כנראה. On the other side, Cammy is still a solo. קנדה ואייג'רס. Playing this one out. קנדה ואייג'רס עושים. עושים רוטית לזון. כולם עושים רוטית לזון. בוא נראה מה הולך לקרות. בוא נראה. קאמי, נוחת ליד אייג'רס. קאמי. לוקח סקנד דייט כזה. יורה על אנשים. קאמי מנסה לפגוע בכמה שיותר אנשים, והוא יודע שזה קילים מאוד חשובים. קאמי. ממשיך לראות. ממשיך לראות. קאמי. לא פגע באף אחד. מנסה לחפש קילים. רוברט הוא ימבוגה. קאמי עדיין יושב, קאמי עדיין יושב, הוא לא מצא שום דבר בינתיים. הוא עדיין בלי סרג', הוא עדיין בלי סרג', הוא מבין את זה, הוא מבין שהוא בלי סרג'. מה אני רואה? עוד ריפרש, הרגו את פינק, אני לא מאמין. פינק and ויקו, פינק מת, ויקו נשאר לבד. קופר ומירו לקחו 3 ריפרשים מאוד חשובים, ואנחנו רואים את ויקו שלבד שם מעליהם. בוא נראה מה הולך לקרות פה. קופר סרות את לזון. ביילה. ביילה ופיטר בוט ממש, אין להם כלום, הם ממש הומלסים פה. אין להם כמעט כלום, אחי, אני לא צוחק. בוא נראה מה הולך לקרות פה, בוא נראה. פיטר בוט, נייס, מוריד את רייז. מוריד את רייז, ביילה, מת. פיטר בוט עוד פעם נשאר לבד, ואני כבר ראיתי את זה איפשהו. אני כבר ראיתי את זה איפשהו, חברים. פיטר בוט עוד פעם נשאר לבד. עדיין שום דבר לא ג'י אח שלי, יקר. קופר. קופר. קופר נשאר סולו. קופר נשאר. קופר נשאר חי. קופר נשאר חי, אין לו כבר מאץ. קוויזי. קוויזי עדיין חי. סולו. קוויזי סולו, יש לו את שתי הפרקים. צ'אבס וברייס. ברייס נשאר, ברייס מת, צ'אבס נשאר לבד. קופר, מוריד את רפיד, אני לא מאמין, קופר מקליץ' פה. הוא ממשיך, והוא ממשיך, ועשה עוד 2 קילים. מה אני רואה?
already. You're seeing the point spread. It's only them and Pixie and Cheatin at the top of that leaderboard. מה אני רואה? מה הולך פה? פיקסי וצ'יטין בייגראונד. טופ 2 כרגע. קופר בייט. קופר בלוגראונד עדיין חי. מה אני רואה? קופר עדיין הורג עוד בן אדם! ולא הצליח לפנש אותו, הוא לא מאמין לעצמו. אבל לא נורא. קנדה מת. אייג'רס מת. קרמי נגד פיקסי וצ'יטין, וצ'יטין ופיקסי לוקחים את זה, ויכול להיות שהם טופ 1 ויכול להיות שהם לא טופ 1, אבל הם לוקחים את המשחק השלישי. קופר שיחק את זה כזה טוב, אחי. וואו, אחי. פיקסי וצ'יטין, משחק שני ברצף שהם ניצחו. מטורף שלהם, אחי. Yeah, of course. I mean, you're a man of few words, but you do have some Swedish words for the audience right now. Would you like to say anything to everyone who's supporting you? Tack för alla som supportar mig. מה זה, מה נשמע? Nice and simple. Thank you everyone who said in Swedish. So tell me about that end game then. אחי, back to back, legit, אחי. Back to back, shit. We had so many mats and stuff, and we just full up to the end game. We looked at high, and then we looked up, and it was free, and we take it. So do you think the key to your fantastic end games is actually you're having great איזה early טובוגה, אין לי starts as מושג, well? אחי. וואי, איך הכלבה שלי נובחת. Just get into end game. סליחה, לא תן לי To this, have you spent a long time preparing your game plan, or is this just in the moment when you בוגה sit טופ down you 49? just know what you want to יואו, do? מה אני שומע, אחי? וואי, בוגה לא הולך לו בשיט האצ'ט? Then we just play from there. And who is responsible for those game-winning strats? We both. We just both looking for strats together, and then just looking for our game plan, and then we just play our end game game plan in the finals. Well, the target on your וואלה, הם back ניצחו boys פעם is שנייה ברצף, growing אחי, זה ever מטורף. larger, but hopefully you can hold off the competition. I'm going to let you go and get ready for game number 4, but right now, everyone, Pixie and Cheating! פיקסי and צ'יטין, אח שלי, שחקן, צ'יטין זה הזה שהרגתי, צ'יט, זה הזה שהרגתי, הוא מקום ראשון נראה לי הרגע עכשיו. טוב חברים, בוא נראה טבלה בזריז, טבלה של הזריזות, ובוא נראה, קופר ומרו עדיין במקום הראשון. קופר ומרו, אח שלי היקר, שחקנים, שחקן. קופר ומרו במקום הראשון עם הקלט של קופר שהוא דפק 5 קילים, כמעט 6, אבל דפק 5 קילים. אובה, צ'יטין ופיקסי, שתי ווינים הטורניר, נראים ממש טוב, יכול להיות שהם יקחו את זה, אני לא יודע. תקשיבו, הם בפער של 80 נקודות ממקום שלישי, אתם רואים את זה צ'אט? פער של 80 נקודות בערך, זה מטורף, אחי. וואו. קאמי וסטי טופ 4 נשארים, פינקיו וויקו, טופ 3, וואו, זה מטורף, אני לא יודע איך הם נותנים כזה בראש, פיקו קרמי ווניה, וניה קקה, אוקראינים, אחי, טופ 5, אני לא מאמין. קריס בנוקסי, טופ 6, רמזו, ימזו ורייז, טופ 7, פיטרבוט וביילה, טופ 8, שלום, אח שלי, שלום, טופ 9, אחי, איזה מטורף שלום. ריט ורייצ'ואל, ריט הקונטרולר הידוע, מי שלא מכיר, מכיר. מי שמכיר. נוטי וגבזרה, לא יודע מי זה, אחי. טופ 11 ברזילאים. מרסטאץ', טופ 92. פויו וספינק שניסחו את המשחק הראשון, מתו ארלי. וואלה, הלך להם משחק ראשון טוב, ניצחו אותו, וזהו, ונגמר, אחי. הבנתי. דוק ואג'י, טופ 15. פליקסי וגרייפי, טופ 14. אייג'רס וקנדה, טופ 16. אוקיי, אחרי שהם ניצחו את הארלי, איזה טופ הם עשו בסוף? טופ 4-7 קילים, כל הכבוד. חן בסט, טופ 17. אקספורס, טופ 19. בטמן בוגה, טופ 18. צ'אבס וברייסיקס, שגם הראו את עצמם טוב בפיינלסים קודמים. פה בטופ 21. פודסאי וסנייזי, הצרפתים האהובים, טופ 22. מליבוקה ותומאס, עדיין 75 פוינטס, לא עשו כל כך כלום, אבל כי הם מתו ארלי, אבל לא נורא, הכל בסדר, הכל עוד פתוח. בינתיים 2-1 לקנדה, קנדה מפרק אותם פעמיים. איפה סאבג' וודיל, איפה קוויזי, הנה קוויזי ווונו, הנה מפי ואיידרופ, הנה איקורן וקולד, הנה טיני ומישן, הנה רזון וג'אניס. תשמעו, יש פה מלא שמות גדולים שהם ממש לא בטופ,
והם ממש למטה. אני רואה פה את טרולקס וצ'יקו, אני רואה פה את גרולס וקלאונסקי שהם רוסים. אני רואה פה מלא שחקנים שבטופ, אבל הם איכשהו למטה, אני לא יודע איך. נגיד ודיל וסאבג' טופ 43, אחי. 43, ודיל וסאבג', אחי. בוגה, אחי, טופ 49. אתם מבינים? אתם מבינים מה הולך פה? 0 פוינטס, כאילו הוא מת כל פעם early. לא יודע, הוא איכשהו כל הזמן מת early. הוא לא מצליח להגיע לאנד גיים אפילו. לא יודע איך זה הולך עם ודיל, עם בוגה, אבל בוגה כרגע לא מצליח, ונראה לי שאנחנו מתחילים במשחק הרביעי. בוא נראה. לא, הם עדיין מראים טבלה, עוד 5 דקות, משחק הבא. טוב, וואלה זה לא נראה טוב בשבילהם בכלל, הייתי אומר אפילו. אבל לא נורא. לא נורא צ'אט. טוב יאללה צ'אט. צ'אט בינתיים. תקשיבו טוב צ'אט. בינתיים. בואו ללייב אחי צ'אט, בואו ללייב. תשימו סאב. אנחנו עוד שנייה. תשימו סאב. אנחנו כבר 400 לייקים שזה מטורף. אבל אנחנו עוד שנייה 12,300 סאבים. 300 פו. אנחנו עוד שנייה 13,000 סאבים צ'אט. עוד שנייה אחי נו. שימו רגע סאב. תהיו גברים אחי. שימו רגע סאב אחי. נו, כפרה עליכם. שנייה לשים סאב אחי. מה ביקשתי? לא ביקשתי יותר מזה. אל תהיו נובים אחי. נו, בבקשה. אני רוצה לראות 13,000 סאבים אחי. כפרה עליכם. צ'אט, שימו סאב אחי. נו אחי. צ'אט, שימו סאב. תהיו גברים אחי. כפרה עליכם. לא ביקשתי יותר מזה. כפרה עליכם. CR7? מה CR7? מה הקשר קריסטיאנו רונלדו עכשיו? פרש למה שידור בכורה רק מחר? כי ככה, מה זאת אומרת? שידור בכורה מחר, סרטון מחר, אח שלי יקר. מחר היה סרטון, צ'אט. אח שלי, שחקן. טוב חברים, בוא נראה כמה סאבים. 8 סאבים, צ'אט, 8 סאבים. 8 סאבים, אחי. הנה ויקו, אח שלי יקר. I think you've got a good chance. You're in third place at the moment, and right now, קיצור חברים, אני הולך לשנייה, אני הולך למלא מים. כשאני חוזר, אני רוצה לראות פה 13,000 סאבים. אם אין פה 13,000 סאבים, אל דברו איתי. יאללה. Who do you think has the stronger end game out of the two duos? Probably me and Pink. And why is that? Because we practice a lot. Like in these last 3 months that we have played together, we've practiced like almost every day, or like almost every second day. So we have a lot of prac in between us. So I just saw your coach Bloodex walking past as well. He told me I haven't had to teach this guy anything, but there must be a reason you're working with him. So what's he brought to your duo? Basically everything. Like he's teaching me how to actually understand the game and actually play the game. Like there's a lot of stuff that I didn't know before having coaching from Bloodex. So. What has he really taught you about playing the game then? What does it mean to play Fortnite? Well, there's like stuff like you need to understand like how to play mid games actually and like look for surge and all that stuff, and that's like something that Bloodex is really good at, and like, yeah. It's one of the things that's ever changing about Fortnite. Given that you are in this third spot, you can go either way now. You can go up, obviously you can go down, and you can go all the way to that trophy. What are you feeling right now in terms of your chances? Do you already see yourself lifting that trophy on that stage? Well, I don't see myself lifting it right now because there's a huge point difference between first and third place. But these next 2 games, they just show everything. Like Mero and Cooper can choke as well as like second place. I think second place is Pixie and Cheaton. They can also choke. It all depends on these next 3 games because a lot of people will get nervous. Exactly, and yesterday you did get a victory royale where you scored, I believe, over 100 points. So it might be 100 points separating you from the top, but I know that you can pull off a big game. So Vico, thank you so much for talking to me. Good luck to you and Pink, and let's head back to the desk. Can I just say, I don't know where he is in here, but Bloodex is the biggest liar there is. For him to say, I've not had to teach Vico anything, I've been there. He's had to teach Vico a lot, like Vico just said. And my, oh my, we're grateful he has, right? Because look how Vico's playing, look how he's improved. It hasn't always been the smoothest, it hasn't always been the easiest of rides for that duo to get to where they are now, but it's the perfect time for them to be peaking. Absolutely. I mean, and I think too, him being able to kind of take that step back and
humbly say, look, I still need to get sharpened, right? I still need to focus myself. That's how you improve. If you're just assuming I'm at the top, I can't do anything, I'm the very best, you'll never actually improve. Now, we kind of talk about the standings, a couple in the top 3. Let's talk about the duo in 4th, Seti and Cammy. Again, I'm just terrified, man. I feel like this happens all the time. Cammy and Seti, though, they might have this like, they haven't quite made it up in the standing. They haven't got a victory on, not even a top 5, whatever. And then they end in 1st place, right? From this position. And we're only halfway through. In 3 games, they can make it happen. So far, for me, Cammy and Seti's performance has been about hanging on, right? Giving them actually a chance to go ahead and hoist the trophy at the end of the day. Because so far, as I was talking to Levin about while we were watching that game, we really haven't seen a good game from them yet, a solid one. Usually this duo is very, very tight-knit in the sense that they are both alive late into these end games, but we have just seen solo clutch performances, which by the way is very, very rare for this duo, to just hold on to that 4th place, which is why that 4th place to me is so impressive. כמה זמן? אני רוצה להביא זה... וואלה, אתם יודעים? וואלה, מוכרים אצלי סופגניות, משהו פסיכי. בואי להביא איזה סופגניה, אחי. מירו נתפס עם צ'יטים? מה? מה אני שומע, אחי? מה מירו נתפס עם צ'יטים? אתם מסתלבטים? מה? לא. לא, אתם עובדים עליי, אחי. לא, מה הקשר צ'יטים? על מי אתם עובדים? מי רשם? מי רשם להגיד את זה? מי רשם? בדוק מישהו רשם בצ'אט. אני לא מטומטם. הנה, שומעים צ'אט, הוא חוזר. מקסר יהיה הטרולר, אחי. גם בצ'אט אתה מטריל אותי, אחי? גם עם התרומות עכשיו, גם בצ'אט אתה מטריל אותי, אחי? איזה נוביק, אחי. תשמע, איזה טרולר הוא באמא שלי. כמה סאבים אנחנו? אחי, איך לא הגענו ל-13,000? 5 סאבים, 5, אחי. צ'אט, 5 סאבים, אחי, 5. 5 סאבים ואני שם, אחי. צ'אט, שימו סאב, אח שלי יקר. מה אומרת, דניאלה? שמח, מה מצחיק? יא, תיתה. מה אומרת, דניאלה היה אחי, 5 סאבים ויש לנו את זה. צ'אט, יאללה, אני נותן לכם עוד צ'אנס. אני הלכתי להביא סופגניה, אחי. But I mean, listen, that lead by Cooper and Mira. You know what's very, very interesting about Mira? Of course, he does have 5 FNCS titles under his belt. Did you know that in 4 of those titles, he didn't actually win a game? So those back-to-back second places are just very much so his style. So basically you're saying, baby, you gotta just wrap it up now. It's over. Like, if he's winning games now it's just over. We might as well just pack it up, we'll go home. There we go. I'm gonna stay. I want to stay. I want to see this halftime show coming up shortly from DJ Producer, 2 friends. We'll get there momentarily, but yeah, I mean, with halfway through, now it is more important and more critical than ever. We can't be slipping, right? We have to keep moving forward. We have to kind of shore up these mistakes as quickly as possible because there's a championship trophy waiting. You know, why don't we reference some of the other in-person events that we have had, right? We had Invitational. Now, of course, that was 12 games, so a little bit different. But we checked out the day 1, right? After 6 games, which, of course, was that halfway point. And since we're at that point now, I think it would be very, very relevant to talk about it. Whoever was at the top of the leaderboard is still switched up very much so after we played out the second half of the competition. So I really do feel like there's still so much that could happen. Yeah, and look, again, as much as a lot of these players very much need the break, they need some time to cool down and relax. It could be a bit of a heat check for Miro and Cooper, right? They might come back, sit down, and they're not really feeling as hot as they once were, right? So hopefully it doesn't mess up their momentum and their כלב, מה כלב? Talking about momentum, we gotta slow things down. We are halfway through the competition, and what I want to see is a halftime show. Who better to prepare us than Monster D-Face? Well, it's not Fortnite. מקסרי, כאילו אני לא רואה אחי, על הקפיל פאק. I just want to change things up. We've had מה, a אתה lot of דפוק gameplay, מקסרי. but now we're going to introduce some music here for the halftime show. Coming all the way in from California, we have something very special in store for you here, Copenhagen. DJ, producer, musician extraordinaire, 2 friends have something never before heard or seen in store for you all here. That's right, it's a very special Fortnite show, one that's going to be fun and exciting. So if you're down on the floor, get ready to stand up, enjoy yourself. If you're up here inside the stands, I mean, enjoy it. And if you're at home, don't forget, turn the music up. Here we have it. We're going to jump down to the floor. Things are already שומע? יש מופע בפורטנייט, צ'אט. We get to see what's in store for us. יש מופע שם. בוא נשמע.
די כבר עם הכלב, די כבר. יו, מה זה? מה אני רואה? מה זה? מה זה? מרשמלו? מה אני רואה? הנזק? הנזק. הנזק, זאת את? נועה קירל? נועה קירל, זאת את? נועה קירל? אני לא מאמין. רשמתי, גרנד פיינלס, אחי. Fortnite, how we feeling, baby? We're two friends still stuck to the job tonight. Y'all ready to do a big with us? Make some noise! מי זה, אחי? I need all y'all right here. Put the hands in the sky. Put them up, put them up, put them up. מי אתה, אחי? מי אתה? Show me what we got. Come on. וואי. מה זה אחד, אחי? וואלה, דווקא שיר טוב, אחי. וואי, מטורף, אחי. יש מנצח? לא, עדיין לא. רק סיימנו משחק שלישי. אבל אחי, מה הולך פה, אחי? מי זה? Fortnite, let's keep it going strong right here. Follow us on this one. בעברית. Y'all will know this next one. Let me hear you guys sing it with us. אחי, מה זה השירי קופרט האלו? הלו! אח שלי, זהו, עזוב אותי, אין לי כוח. עזבו אותי, צ'אט, אני לא צופה בחרא הזה, עזבו אותי. זהו, מספיק, אחי, מספיק. זהו, אנחנו מחכים, אחי, למשחק הבא. בוא נראה בינתיים את הטבלה, כי לא ראיתי. בעצם ראיתי. קופר ומרו בטופ 1, אח שלי היקר. פיקסי וצ'יטין טופ 2, אחי. וואלה, תשמעו, 80 נקודות הפרש, אחי, זה מטורף. איבנט IRL, כן, זה איבנט IRL, אחי. אין, אבל עם אח שימם, אחי, זה קופירייט. נו, מה אני אעשה? קיצור, שהם יסיימו, אחי, אנחנו נדבר. אבל אחי, זה קופירייט. אין לי כוח לצפות בזה, אחי. אכן כסף על הלייב? לא, מה הקשר כסף, אחי? זה... אחי, זה לא קשור לכסף. אני לא רוצה שזה יסגור לי פתאום את הערוץ, או דברים כאלו ואחרים. אין לי כוח להתעסק בזה. אומר לך דוגרי, אחי. למה אני מכיר אותם? פורטנייט פתאום דופקים סטרייקים, עניינים. עזוב, אחי, מה אני... יש לי כוח להתעסק בזה, עזבו אותי.
בנג'י ומיטרו פרשו? כן, מזמן, אחי. כמה סאבים? יואו, כמה סאבים, אחי. מה, צ'אט, עדיין לא הגענו ל-13,000? אין סיכוי, אחי. אין סיכוי, אחי. לא הגענו ל-13,000, אחי, כמה סאבים? סאב אחד, צ'אט, סאב אחד, אחי. אחד אחרון. אחד אחרון, אחי, צ'אט, אחד אחרון. צ'אט, סאב אחד אחרון, כפרה עליכם. נו, אחד אחרון. שקט קופית, ינוב. אחי, נו, אחד אחרון, צ'אט. let's go, אח שלי, 13K, mother fucker. 13K, אח שלי, שחקן, אח שלי, מטורפים. מטורף, אח שלי יקר, צ'אט. אבל שימו גם לייק לסרטון, אה? מחר יצא סרטון בשעה 2, אח שלי יקר, משהו פסיכי, סרטון מטורף. מה זה? מי יוריד, אחי? אחי, למה אתם מורידים? מה יש לכם, צ'אט? הלו? אחי, תחזירו את הסאב, מי? אחי, אין לי כוח, אחי, אין לי כוח לצ'אט שלי, מה זה? מה אתם עושים, אחי? לא, עזוב אותי את הקופירייט, אחי, עזוב אותי, ילד. לא, אני נעלפתי, זהו, אני נעלפתי. לאט לאט גודלים פרש? לאט לאט, אח שלי. איזה מבאסים? מבאסים, אחי, ביעשו אותי, זהו. אין, ביעשו אותי, זהו, אני הולך ל-1v1, אחי, לקרוא אתכם. יואו, 40 אנשים במפה שלי, אתם מטורפים, אחי. נשארתם FK כמו שצריך, איזה גברים. יאללה, 1v1 עד שהם מסיימים את השואו המסריח שלהם, שאני לא רוצה לצפות כי זה משעמם. כי זה באמת משעמם, אחי. עזוב אותי מה, אני... NPC, אחי, לצפות בשואוז, אחי. וגם שאני לא שם, אחי, מה, אם הייתי שם, מלא, אחי. בבא בוי. מלא הייתי שם, הייתי מבין, אחי, אבל... אין, אחי. לכו לקפוץ, אחי, כן. לקפוץ מהחלון. בבא בוי. בעצם למה אני לוקח SMG? ליטל בוב, אחי, כך היה? הלו, ליטל בוב? הלו? הלו, אחי? בבא בוי. מה אומר? גבר. טוב, ליטל בוב לא מדבר. בבא בוי. אח שלי, שחקן! בוא לפה, על מי אתה בא? חייב לשמוע את השיר, תתחיל לרקד? לא רק השיר, נראה לך אני שומע עכשיו שירים בלייב. ASMR, בדיוק, ASMR. לפחות ה-SMR זה בלי קופירייט, שחקן! יאללה, נו, מתי הם מתחילים, אחי? מתי הם מתחילים? אין, אחי, באמא שלי. אתם יודעים איך קוראים להם, ללהקה שלהם? ראית 13K? כן, 13K. למה כולך בדילי? מה אני רואה? כי הכל פתוח. 2 גוגלים פתוחים. הלייב של פורטנייט דלוק לי עכשיו. הכל פתוח, מה אתה רוצה, אחי? שחקן! אח שלי, תראו מי אתם צופים, אחי. first edit on release on או off? off, אחי. שחקן! אני פשוט טוב, אחי. יבוט רק פרו עם אלון. אח שלי יקר. רק פרו עם אלוף. אח שלי יקר. מי שאלון, אחי, אין לו חברים ואין לו ידיים.
אתה מבין? לך תראה את כל הפרואים, לא על שלט, לא על שלט, אני כבר אומר, לא על שלט, לך תראה על מה הם, אוף רון. כל הפרואים, כולם. קנדה, אייג'רס, מליבוקה, תומאס HD. לך תראה אחי. עדיף ללחוץ 3 פעמים על אותו מכה, פעמיים, לא 3. מיכאל גם, שכחת, גם מי לא? בסדר, הם נובים אחי. בגלל זה אין להם ארנינגס, אתה מבין? כי הם על אדיטון רליס. סתם, אבל בשלט אתה חייב. בשלט אני מבין עוד, אתה מבין? בשלט באמת צריך, אבל כשאתה על מקלדת אחי... לא, כשאתה על מקלדת אחי, אם אתה משחק עם אדיטון רליס, אתה גרוע אחי. בסופו של דבר כל אחד מה שנוח לו? לא, כמובן שאתה צודק אחי, כל מה שנוח לו, כל אחד ואיך שנוח לו. כמובן, אבל לפי דעתי, אדיט און רליס זה פשוט כאילו... לא יודע, אני לא חושב שזה כזה נוח, אתה מבין? אני אישית חושב ככה. וכמובן שככה זה למי נוח ומי לא נוח, אתה מבין? מי ניצח? עדיין לא סיימנו את הטורניר אחי, אנחנו רק סיימנו במשחק השלישי ופשוט אחי דפקו לנו שם מופע אחי, משהו הזוי של פורטנייט אחי, אז היה אחי. עושים שם מופע אחי בתוך האולם אחי, עם המחשבים והכל. אכלתי עליהם תסביר. מה המופע? מה הקשר המופע אחי? לכו תעשו איבנט בפורטנייט, מה אתם עושים לאיבנט אחי במציאות? מה אתם פסיכופטים? לא קשור לנוח על רליס, זה פיזית יותר טוב, פשוט אם לא רגילים על... אח שלי, כל הפרואים אחי לא משחקים עם זה, יש סיבה לזה. רק שלטים משחקים עם זה, ואני מבין גם למה, כי לשלט באמת קשה ללחוץ פעמיים על פאקינג אחי, אתם מבינים? על כפתור. שלט זה מטורף כאילו, שלט זה מובן אחי, אבל... אח שלי. בוגה עם אדיטון רליס? לא, בוגה לא עם אדיטון רליס. וגם אם כן, הנה בבקשה, עובדה צ'אט. בוגה עם אדיטון רליס כרגע מקום אחרון. מקום אחרון כרגע, אתם מבינים? לא עשה פוינט אחד. 0 פוינטס. אתם מבינים? אין, זה בגלל אדיטון רליס. אתם מבינים? אין, הנובים. או תקשיבו לפרש, ככה אתם תגמרו, כמו בוגה אחי. מקום אחרון. אתם מבינים? מה זה רליס? אדיטון רליס, יעני אדיט ישר, כאילו, שפותח לך לבד, אחי. מתי אתה ממשיך מה, אחי? את הלייב על הטורניר? מתי שהם יסיימו את המופע שלהם שם? אני מספר לו שהוא היה מת להיות בוגה. שקט זנוקס. אני לא צריך להיות בוגה. אני פרש אחי. זהו, הם מסיימים את המופע הזה שלהם שם? זהו, נראה לי הם סיימו את המופע אחי. זהו, רגע צ'אט. נראה שאנחנו ממשיכים למשחק הבא. טוב, בוא נראה מה הולך פה. בוא נראה. יאללה. הלו. נו. Zeke literally looked like an in-game character doing the dance moves. I thought he was going to bring out the floss at one moment. I was like, I think he actually did. A little bit, yeah, just a little bit. That's how much he loves Fortnite. יאללה, חברים. How would you describe your moves? יאללה. Terrible, that's one word. יש פרצו לך, פרצו לי לאן. I was like a fist pump, little groove on the heel, a little groove on the heel. Can I say my MVP from that performance? Yes. פרצו לי לאן, אח שלי יקר. How could you not? And that was live. That wasn't a pre-recorded guy just sax syncing. I don't know what the saxophone equivalent of lip syncing is. טורניר? He's like literally walking down the stair. I find it so hard to walk down the stairs אחי, יש מלא תקיעות בלייב. אין, כי אני... אין מה לעשות, אחי, איזה תקיעות? תקיעות אולי לך, כי יש לך אינטרנט נובי, אחי. I got scared. I didn't know if they had any harnesses on. Is it one friend? Is that what you would call a singular of the two friends? That's when one of the friends misses the jump, but he didn't. He's been working on those glutes. I literally need to know his exercise routine because he came out and he jumped, and that's when my mind started to אחי, מה אני שומע? אתה בסדר ילד? מקסרי, די כבר, את רולר מסריח.
made me lose all thought because it was so awesome. אף אחד לא פרץ אליי, הוא פשוט שם משתמש אחר ואתה מבין? די די אחי, איך אתה מאמין לי דברים כאלו, יא NPC אחי. די כבר, די, הנוב אחי. פרצו לי עליק. מי אתם עובדים? אח שלי יקר, על מי? אתם עובדים על השחקן הכי טוב בארץ? לא הבנתי. Yeah, there are. Do you think that anyone is going to overtake Cooper and Mira because they are 100 points clear and they're so consistent in getting to those end games? I mean, not only do they have the highest amount of eliminations right now, but they זה הוא עשה לך פרש, אני הבנתי שהוא עשה לי אחי, הוא פשוט אחי לחץ F12 אחי, או שאני לא זוכר מה הוא לחץ, ופשוט אחי העביר, כאילו מה... איזה מקום אני מכיר, אין לי מושג אחי, אין לי שמץ של מושג, בראדר. נו מושג, נו כלום אחי. הבנתי למה אתה לא אומר שלום. רק עכשיו רשמת לי, רום, מה זאת אומרת? איך אני אומר שלום? רשמת כי יש לי, לא משנה. לא ראיתי רומי, לא ראיתי פשוט. מה, רשמתי פעמיים? לא ראיתי, אני לא מסתכל על השם. מה, אני מטורף להסתכל על השם? הצ'אט רץ כאילו זה, לא יודע מה זה, זה מכונה כאילו. אבל שלום לך, יא עציצה, שלום. תבדוק איזה מקום הוא. מקום מי? מה נראה עיקר? הנה, זה תקיעות של פורטנייט, זה לא אני. זה לא אני, זה שלהם, אחי. זה תקיעות שלהם. כמו שאתה יכול לבוא למולדת שלי, מה אני שומע במה? שזה רן קטע? וואלה, אנריל, אחי. הטעות שלי, אני NPC אורי. נו אחי, לא אכפת לי, אתם יכולים להתחיל את המשחק כבר? אפשר לצפות במשחק, אחי? with the songs, man, that was amazing. Thank you so much, DJ producer, two friends. We appreciate y'all. מי זה two friends, אחי? אין לכם חברים, אחי. Now, as we kind of get ready here, we have some time before we jump back into the game. The players have kind of taken a bit. They're stepping back, they're getting some food, talking with whoever they need to talk to, and focusing their minds. Let's take a look at the stats by the numbers. Let's take a look at how things are kind of going here in the grand finals. When we take a look at the numbers for most eliminations, you can see Cooper and Miro. No surprise, currently sitting in first place, right behind them, Pixie and Cheatin. Yeah, I mean, you know, first and second place, obviously eliminations are very, מה אני רואה, אחי? מה אכפת לי אם יש יותר קילים, אחי? אפשר להתחיל את המשחק כבר? זה יותר מעניין, אחי? טוב, הלכתי להביא סוג בני השנייה. They might be flying up the leaderboard. Yeah, it feels like a blast from the past from those guys, right? Obviously, back when they won an FNCS many seasons ago, that's the kind of thing we saw from them so often, right? Popping off high elim games, and it's good to see them getting in on the action today. I was curious to kind of get your thoughts. So how do we slow down Miro and Cooper right now? Are they contested? Because it seems right now like they're uncontested, or if they are, they're just winning off every spawn. But they are so dangerously far ahead right now. No, I mean, seriously, what it comes down to is making mistakes out of them, and literally game number 3 was that, right? They made a mistake. They had so many things to come back from in that game. I mean, positionally, right? They were pretty much out to the west side of the zone. They had no builds. Somehow finding the refreshes in that game tells me that they are even ready for those situations that are tough, especially in Fortnite competitive, to overcome, which just means that it might be hard to stop that Cooper Miro train. Yeah, I think the one interesting for me, no matter how many games we play, אחי, אתם יכולים להתחיל כבר, יא מעצבנים. If Thomas actually walks out, the crowd are going to make noise, and that's what just happened a second ago. He's clearly back from his break, and they're all, you know, on top of the world. It'd be good to see those guys start to get in on the action a bit more. You see Manabuka getting ready there, Thomas locked in, focused. These off-spawn battles against Canada and Aegis, they've been going so back and forth, man. And mentally, it must be tough, because even when you win, you know this might be the only opportunity you get to actually play out a game, and there's even more pressure that gets added with that. Yeah, and here we kind of turn attention from 11th down to 20th. I want to highlight 17th place Hen and Vasquez. We've seen double Rift Island claims. You can see the 30 points. The 30 points, just under half of their total points from Rift Island. And it's still just so crazy to me. More duos aren't just sending it. Because actually yesterday we saw a moment where there was like 4 duos and landed on it, and they're like, okay, look, you got here, that's fine, we'll just let you have it. But at least they went for it. Yeah, and I actually saw some respect there in game number 3, right? We saw Datus and Stain, right? They were right under the Rift Island spawn, and we were like,
oh look, they're probably going to get it, and then they just didn't go up for it when I really feel like they were in a position to. So still a lot of these teams not willing to go for it. Yeah, it's weird, right? Because like you said, they went from showing so much respect there for not going for it, then the next game they get in a limit and they start, you know, doing the gritty on their opponents, right? So clearly, you know, where they choose to give and not give respect is a bit different, and it depends on who it really is. I'd like to see some more teams get involved in that Rift Island gambit, right? I think, again, for a team to have claimed it twice now in Hen and Vasquez, you can't be letting that happen if you're the rest of the lobby, right? If they now start to put on better performances to add points, then you start looking at a team that can start to contend. Okay, I like it. Let's take a look at the numbers for Rift Island. So obviously we highlighted them, Hen and Vasquez 30 points. Okay, so Batman, Booga, and Rapid, we did see that not that long ago. And then remember, we've got the Forecast Towers being 3 points each. So Cammy and Seti and Bryce and Chubbs have also claimed 2 respectively. So, and I think kind of, it's not necessarily gone under the wayside. הם התבלבלו עם התמונה של קנדה, מה אני רואה, אחי? I wonder if that's why Seti and Cammy, though they've kind of been in somewhat shameful situations, איזה מפגרים, אחי. so well. Yeah, for sure. I think you שמו את התמונה של קנדה במקום איזה ברייסקס, אחי. מה ראיתי? זה NPC זה הפורטנייט האלה לפעמים, אחי. How on earth did they know where to go, right? How did they maneuver their way into the spot? You give them the forecast, how you give them the intel, the insight beforehand, and it's like, yeah, they're just always going to be in a good spot. פרש איפה אתה גר? עיר רחוב בבית הספר. אח שלי, תסתכל מאחוריך, אני פה בארון, אחי. They're still going to make it deep into games with those forecast towers. Yeah, if we think about the strength of Frenzy as it stands right now, of course it is going to be the fact that it is so close to that forecast tower. So the fact that they're kind of like splitting their drop spot right now, I really think it's in favor of them. You know, we're talking about how Cammy, Seti-esque game yet. That forecast tower has דווקא בראון אתה, בראון. So much. יוצא מהארון? לא, אני מתחבא בארון. As much as I enjoyed that halftime show, games are ready to go. Let's send it up to our casters. This is game number 4 of the championship. מתחילים. משחק רביעי, חברים. הופה, הנה הבחורה חזרה. הנה הבחורה חזרה, חברים. וואי וואי, איזה יופי, יופי מופי. מה זה זה? מה זה? מה עשית לעיניים שלך? יאללה, יאללה, משחק רביעי, יאללה. פרש מאוהב? לא, יש לי חברה עזרון. יש לי חברה עזרון, הכל בסדר. יאללה, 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 מליבוקה, מליבוקה, בבקשה, מליבוקה. אני מתחנן, מליבוקה. תהיה השחקן הכי טוב בעולם, אחי. כפרה עליך, כפרה עליך. תוריד את הקנדה הזה, אחי. תוריד לו את המורל. תוריד לו את המשחק, אחי. בבקשה. You can already see these players lighting up the sky. Canada, לא, מליבוקה. and Thomas. נראה שלאייג'רס יש את הדרופ הכי טוב. מליבוקה, מליבוקה. בבקשה, מליבוקה, בבקשה. מליבוקה, רוצה שוטגן. מוריד 50. מוריד עוד. תומאס, תומאס נשאר סולו. לא, לא. מה? מה אני רואה? And Rise, who were just next door. Spinks actually with the final elimination shots there. אחי, מה אתם עושים? זה טורניר על פאקינג 4 מיליון דולר. מה אתם עושים? אחי, תורידו כבר מהאגו שלכם, ים מטומטמים באמא שלי. אחי, מישהו פשוט בא והרג אותה מהצד. 4 מיליון דולר, זה מה שהם עושים, אתה מבין את זה? אתה מבין מה שאני שומע? אתה מבין מה שאני רואה, אחי? 4 מיליון דולר, זה מה שהם עושים, אחי. אוי, אחי, אין לי כוח כבר. אחי, מה יהיה עם הליבוקה, אחי? תעזוב כבר את הפייט המטומטם הזה. תלחד בצד הימין של המקום הזה, תעשה לוט, תהיה בצ'ילינג, אחי. תהיה פול HP, אל תילחם איתם. חלש מטומטם, אחי. איך יש 100 אנשים? איזה 100 אנשים? יש 90 ומשהו כבר. Reason with a nice drop down from the overhead view. Baka just unable to find those finalizing shots. ריזון מנצחים את המקום שלהם. מאני מייקר. מאני מייקר. בורח.
come out of the lower bracket. Baka and Pars had such a great upper bracket day one just to qualify here, and today have been put וורפי מתחבא on בתוך stalemate, איגלו put אחי. on ice all מה אני day מכיר long, מקום just no 39 room to כרגע? warm up. בסדר, לא נורא. Talking about teams that haven't quite had room. Our OCE. משחק הבא אף אחד מהם לא הולכים למקום הזה. In a 1v2, but no, Teeny. טיני עם הקליץ'. And finishes the deal. Gets איזה the נראה לך elimination points, gets קופית the איזה credit, אחי. כפית, לא יודע איך לקרוא לך. finishes it off when it matters. נראה לך אחי, הם ימשיכו להילחם כמו מטומטמים על התחת שלהם. לא אכפת להם אחי. But the revive will definitely be a success. אחי להיות בן 14 ולעשות $4,000 זה מטורף. $5,000, איך $4,000? One more time. הוא עושה $5,000 מינימום, אתה יודע. They've got Finals moneymaker in their sights, but at least for right now, גם אם אתה עושה מקום אחרון, אתה עושה they're going to take a second. $5,000 בטוח, אחי. Recuperate in the process for אוי. actually looking to challenge against Finals moneymaker. Back on over though, Murstache Tayson in the battle here. Tayson playing the high ground, allowing Murstache to really lead the pace down low. This is the first Tyson time we've seen them ומרסטאץ'. rotate this south early. And Slappy trying to really אני force בבן? the fight on Trulix, איזה but בן? the timing מה must אתה have מדבר, felt good פרש? to them because Chicho and Trulix were also fighting at this 10,000 לחלק ל2 זה 4. די, די. די, מקסר, יא טרולר, די כבר. Bolts are also looking to potentially swing their way in. איזה אחי זה משעמם זה הפעם? כל השמות הגדולים טופ 20 הוא גרוע? מה לעשות אחי? Sneezy and Podeside though, you can always tell the moment that they come up on the screen because the French community here in the arena always making sure יואו, הם עוד to פעם let עושים את themselves זה. be known for their favorites. Podeside שמע, צ'ט, lying אני לא יודע מה הם in עושים, wait, אחי. though. Accident had absolutely no idea for what was waiting right around the אחי, מה corner אני here. רואה? תשמע, הם פשוט A nice גאונים, pick off, אחי. though, for Podeside and Sneezy. Curious to see what they choose to do though איזה with משחק that זה? knock. High likelihood משחק that they look for that strength. They've been trying רביעי. to repeat, משחק but רביעי. they can farm some damage. יש 6 משחקים היום, אתמול היה 5, וגם שלשום היה 5, אבל היום זה 6 משחקים. We love the let's go Sneezy cheer and chant there as well. פרש, המיליון מתחלק לשני הדו. Those you want to celebrate with, that's what this is all about. מה זה שאלה Army הזאת? set up on high המיליון ground, מתחלק solid בין sense הדו, it and כן. polarized. זה $500,000, $500,000. למקום ראשון. Can they do it? We've only seen 3 games, there's 3 more games in יואו, this סנטד finals ופורלייז grand הולכים finals. לפרוץ, אחי, מה אני רואה? הם פורצים, אחי. Is possible as quickly as you flew up, you can come down, or there's room for others to come. הם פשוט פורצים. איזה גנגסטרים, אחי. סנטד ופורלייז. פשוט גנגסטרים, אחי. פורצים בלי לפחד, אחי. Polarized and taking their time before making the attack. Want to make sure that most of these edits actually belong to them before fully pushing in. How many times have we seen players running טוב, up the פולריז. box after all? טוב, Nice 70. peek of the shoulder there for Polarized. But it seems as though more טוב, could פולריז. be joining the fray. These guys aren't able to find טוב. it soon enough. Nutty, F-Zero applies some decent pressure, but טוב. again, keep in mind, Muzz and Paper, they're seeming to close in. I was just about to say, what is happening right now? You got Buzz and Paper just saying, hey dog, y'all want to fight down here? Y'all want a clean fight? Well, משחק האחרון יהיה הכי מעניין? וואלה כן, וואלה כן. come in and put some shots down and אז איך הטורניר של $4 מיליון? $4 מיליון כללי, אחי. מה נראה לך רק $4 מיליון לוקחים מקום ראשון? אח שלי. אתה מגזים. מה זה נראה לך פה וורדקאפ? $4 מיליון למקום ראשון. ורק למקום ראשון. $4 מיליון כללי, אחי. $1 מיליון לוקחים מקום ראשון פשוט, זה הכל. כל השאר $650,000, $400,000, $200,000. פשוט מקום ראשון לוקחים $1 מיליון. לא, אבל עדיין לא הבנתי איך הכללי. מה זה איך הכללי, אחי? מה, אתה תיסי כאילו אורי, מה יש לך? הרגע הסברתי לך, מה לא הבנת? כן, אבל זה מגיע ל$4 מיליון, ברור שזה מגיע ל$4 מיליון, אחי. אז לא, אז משקרים, אחי. הם משקרים והם אומרים בכאילו שזה $4 מיליון. משקרים, אחי, עזוב. סקאמרים פה, עזוב. זה טורניר על $1.5. פרש, אחי, זה $4 מיליון שקל? $1 מיליון? כן, זה $4 מיליון שקל, אחי. מטורניר פורטנייט, $4 מיליון שקל. אתם יודעים מה זה, אחי? זה מטורף. They allow for the pickup, it seems. Oh, this could be dirty, though, from Podeside and Sneezy, depending on how they actually look to play things out. Exodus
just having gotten an opportunity to rejoin and just quickly set back again to the elimination process. It's going to be a תשמע, הם פשוט עושים על הפארם קילים, צ'אט, מה אני רואה, אחי? for his streak to continue. הם פשוט עושים על הפארם קילים, אחי, מה אני רואה, They צ'אט? work their way from deep outside of the zone. Granted, it is early enough that the tick damage isn't really anything to be all too concerned about, but you don't want to find yourself too far outside of proper positioning where some of these other teams might be towered up. Yeah, they're going to be all right. They're going to be fine. They have the surge now. הלאה, פיטרבורד לוקח צ'ארג', אני לא יודע למה. Sneaky little play for Peterbot now. Baila. They need אני לא רואה הרבה פרוים שלוקחים צ'ארג', אבל הוא לוקח צ'ארג', זה מעניין. Top 5 conversation. Because up top we have Cooper Miro potentially starting to run away train with no breaks. Let's watch it back though. We jumped away from paper for a moment. It seems like as things started to ease up. They come on in. מי שמנצח את המשחק? And לא. paper was quick on it. מי שמנצח בכללי... מי שמנצח... לא, מי שמנצח את הטורניר, אחי, לא את המשחק. צריך לנצח את הטורניר. ויש פה פוינט סיסטם, יש פה נקודות, יש פה עניינים. Seemed as though he was nearly through that revive process just a little bit longer, and he might have been able to make a huge turnaround play there. But Cammy, just inside of Frenzy Fields, finding some nice shots with that twin mag, and that's going to be a decent collection of surge tag damage for the time being. Relatively split right now. אחי, הצ'ארג' הזה, צ'ארג' זה בין... למה אתה מדבר ככה? Some of these teams definitely encountering some issues. Running alongside the edge of storm. It seems as though other teams are already taking note of the way that these zones are starting to pool and just doing their best to try and מיסטר סאביץ' חי? לא יודע. אני מקווה שכן. אני מקווה שכן, כי אם סאביץ' עכשיו לא חי, בעיה רצינית. תשמע, אבל אני באמת לא מבין את מליבוקה וקנדה. כמה אגו יש לאנשים האלו, אחי. הם פשוט הורגים אחד את השני, כל הפעם מחדש. הורגים אחד את השני, אחי. מה שקרה, שתיהם עכשיו מתו, צ'אט. שתיהם מתו. מישהו פשוט ניצל על איזה שהם נלחמים, ירה בהם מהצד, הרג אותם, אחי. זהו, מה, אני לא מבין. רואה שאתה וזנוקס מביאים כסף העונה הבאה? אח שלי, הבאנו כסף העונה ואנחנו נמשיך להביא כסף העונה. בזירו בילד, אל תדאג. סמוך על פרש. That is just how impactful having every single visualization of future zones can be. It does make a massive difference when teams are able to control it. And right now, Giannis reason they're trying to control what's happening between themselves. Axe Force, Robob. But it's a lull in the action because other teams just keep taking note of the action. That of the Germans here. Already 2 eliminations for Giannis. Showing that they had success at the Slappy Shores. Axe Force and Robob Kebab definitely a strong 2. But then you have Pixie and Cheaton just nearby, ever lurking. מליבוקה מת, מליבוקה מת. Already on 2 victories. We were wondering how have they done it. It's just timing. Their timing has been impeccable. And if they can time this battle correctly, they'll be right there, earning themselves a good למה לא number of באירופה? points. כי באירופה אני משחק No, סולו. things slow down. The weapons cache might just go to this team here of Axe Force and Robot. Could be massive though for Pixie and Chi when you consider that their drop is super far north on the map in general. כמה ויסטי עדיין חיים? Oh my gosh. אם סנטרל יותר קל? לא יודע. לא יודע, לא שחקתי יו, אז אני לא יכול להגיד לך. At different stages, what a difficult time it has been. It would have been a lot more menacing though if it was Podesai and Snazy somehow. At least it's a different duo this time. But Seti, sure to make sure that Exodus is not going to be able to get revived. He's trying to דניאל בראון? איזה דניאל בראון? איזה דירו? Exodus though actually managed to get back up on his feet. Another attempt. Success here for Striker as he continues to do everything in his power to ensure that he gets to play out this match as a duo. At this point, just let him be. He deserves to stay alive right here. Seti and Cam are going to take this rock and go ahead and get as much distance as possible. Should be just fine to go ahead and get to the zone, but no strangers, Cammy and Seti, to playing deep zone. We've seen it. יש מישהו תורם לך כסף, ואז עושה ריפון, מה אתה עושה? וואלה, אח שלי, לא יכול לעשות כלום. אתה לא יכול לעשות ריפון, אי אפשר.
Let's catch up with these teams. Let's catch up with what's going on with Vivid. איזה שאלה מפגרת באמא שלי. All of the games so far שעושים סלארפ איזה דפוק, אני מת. תכף הם עושים סלארפ, אל תדאג. אבל הם מחפשים גם וייטיל, זה אחי. They're just landing over at Rumble Ruins all alone. And honestly, one of the best things about this POI is going to be that temple vault. So much loot. די, אליה, אחי, שאלה מפגרת, אחי. That they can quickly get the loadouts that is needed. And the other thing good about this POI is that it is centrally located on the map, so they can get some storm surge and some early rotations out. עכשיו זה הגמר? ברור שזה הגמר. עכשיו זה מקום רביעי. מי ניצח? בינתיים אף אחד לא ניצח, אחי. פינקיו וויקו. פינקיו וויקו בריפט איילנד, אני לא מאמין. הם רוצים לנצח את המשחק, אחי. הם רוצים, אחי. הם רוצים לעשות את זה, מה אני רואה? איזה מטורפים ויקו ופינקיו, אחי. הם רוצים, אחי, תראו מה הם עושים. מה אני מייקר? מה אני מייקר עושה פה? מה אני מייקר? גדל לך הביצים? לא הבנתי. למאני מייקר גדל הביצים, צ'אט. ויקו שחקן, ויקו שחקן. Vico and Pick would love to secure this right now, though. It would really make the difference. It's 15 points. The fact that Hen and Basque have managed to secure 2 of these Rift Island objective capture points is insanity because it stacks so quickly. But Cooper, Miro, they seem to have other intentions, and the game is afoot here for these two as they continue trying to see whether or not they can close in. יותר טוב, the פרש. teams surrounding the Rift Island that might be a little bit more distracted with each other still. די, אליה, די כבר. אתה מוזר כאילו? מה יש לך, אליה? אתה בסדר? כמה כסף אתה סוגר את הלייב? לא, איזה לסגור את הלייב, מטורף. Vaniac and Carby are under the Rift Island, so a lot of our very important $300, אליה. duos so far just to hit here. The first Tina and Misha. איך אני מת גדל הביצים? איך אני מת? איך רושמים? פרש או פרש? לא, לא, רושמים פרש. פרש עם א' כאילו, כן. עם א'. לא רושמים פרש, לא פרש. פרש. פרש עם א'. It's been claimed. Vico and that is a massive 15 points bonus, regardless of what happens next for these two. But it seems as though they still want more. They've got the loot, but they want some elimination points to go with it. Yeah, look at this. Now they have everything secured. The weapons upgrade as well, and look at all the other teams looking to scavenge what they can essentially from the Rift Island here nearby. But it might just be time to go for most. For Mira and Cooper, they're listening to all this go down. They have the material that they wanted from this low ground reservoir. And for them, that's a small victory in its own. It wasn't the checkpoint they wanted. That was too risky. But the material count was welcomed. וואלה, הם צ'ילינג, אחי. מירו וקופר די צ'ילינג. Rocket ram on the exit there as well for Miro. Sure he's bound to get some decent בנקק utilization וקרמי. of that. As things שחקנים continue אוקראינים. drawing. פרש ממקום ראשון, קופר ומרו, כרגע. A lot of teams now starting. ונו, הרג את מרסטאץ'. לא מאמין. It's a relatively large POI, and seeing all of these pre-established edits, it's got to put you on edge. Yo. Vino's hurt, Tayson's hurt as well, but they did manage to find the elimination. Team Monaco on Monaco action, and now Rapid and Batman Booga jump in to try to put their touch on the take, and Vino and Queasy want nothing to do with it. Queasy ומינו הרגו את מרסטאץ'. טייסון נשאר לבד. יש להם סרג' הם בסדר. איזה משחק זה? רביעי. איילנד זה 15 נקודות, כן. כמה זמן נשאר? נשאר למה? פרש, מי אתה חושב הכי טוב בארץ בפורטנייט? אני, מה זאת אומרת? אני הכי טוב בארץ, אח שלי. לטורניר? וואלה, אני לא יודע, אחי. תשמע, טכנית נשאר עוד איזה שעה ועשר דקות, משהו כזה. אפילו שעה. אפילו שעה. עד שהם מסיימו את המשחק הזה, עד שהם התחילו את הבא. שעה 20 בערך וסבבה. וזה גם יהיה בדיוק 6 שעות, זה מטורף. בערך 6 שעות לייב.
just behind him though, Cheatin and Pixie, but it's Misha and Teeny. They have been on an uphill battle פוקוס ישראלי, איזה פוקוס? על מה אתה מדבר? And it's only going to get all the more difficult פוקוס with לא Teeny משחק having פה, מה just הקשר not פוקוס? Pink and Vico pushing in. They want these double eliminations secured. The points will make such a massive טוב, difference. ויקו. And it's going to be Vico with the final charge in. שחקן ויקו, מה זה? Two shots is all it takes. That's 8 points secured. הם משחקים 6 שעות? לא איזה 6 שעות, מה אתם מגזים? בינתיים הם משחקים איזה שעתיים וחצי כזה. משחקים איזה שעתיים לא מגזם. קליקס פה? וואלה קליקס לא פה אחי, קליקס אחי לא עלה. טוב יאללה, לפני האנד גיים. לפני האנד גיים יש ככה פיפי אחי. הנה פה עוד עושה הצרפתי אהוב על כולם אחי. יו, מה הוא עושה? מה הוא עושה? מה הוא עושה? He gets in, he grabs the wall, but no, slips out the backside. Little does he know, he can absolutely finish them off, and they need a set of eliminations. They need a pair of damage. Podesai changes things around. Here's the damage coming in. Gets the finish, no! Couldn't conclude. More tags from the side. Take him out. Papa will fall here, potentially, if he can't find a little more damage before the zone closes. It's Vico who's in front of him. You could tell MK Papa wants to turn around, but he knows he's got to keep pushing forward. And Vico finds him for even a second. The zip line at this point. Wow. 8 HP, and he goes across unscathed. That is incredible. Coned up for a moment, trying to get this mini shield potion off. Will successfully fine-tune them, but that's up until Basque knocks him out of the field entirely. The turn and burn, though, from MK Papa. It's Basque on the retreat. MK Papa, Asia's last hope of the top 10 right there for now. Take it out and finish, but not before putting up a crazy fight against top 5's Vasquez. But hold up. Now we get to see this. Miro and Cooper starting to find their footing again. They need to fight for it. This is the second game now. Game 3. We saw very much similar circumstances where they came into the game and the mid-game was such a struggle. Material count, health-wise, just in general. Very, very scrappy duo. פיפי זריז אחי, They do find a set of refreshers there. Meanwhile, Seti and יאללה, איזה מחר קופר. Complete different story. We already know they played deep out of the storm line, but they're looking pretty fine right now. לא קשור לטורניר פוקוס ישראלי. מה הנתונים ברנקט של הנקודות? כאילו מה מביא איילנד והמגדל? כן, זה רגיל, אותו דבר. איילנד מביא 15, האנטנה מביאה, המגדל הזה שאתה מדבר אליו, מביא 3 פוינט. זה רגיל, זה אותו דבר. כמה לייקים אנחנו צ'אט? הגענו ל-500? וואו, 40 לייקים ל-500. שימו לייק צ'אט, מי שעדיין שם. ביילה ופיטר פורצים, את בולט. פיטר בוט, הורג אותם. ביילד, בנוק. נייס. שחקן, פיטר בוט, שחקן. איזה מטורף פיטר בוט, אחי. לא, לא. This is what Peterbot does right here. This is what he does best. Solo play by himself when it comes down to clutching up. לא מאמין, סולו הרג אותו, אחי. This thing hurts, it hits hard. He can finish player off with one charge up. It's Axe Force though. Will he become a victim of Peterbot? But no. On his first, Peterbot has to dig into his heels now. Decides, hey, I gotta get out of here. Breaks through everyone's build. Why not just cause chaos and send players flying in the process? מה אני רואה, אחי? Give it a moment. Give it a moment. You might find elimination and Axe Force gets מה ראיתי עכשיו, אחי? נשבע שהוא דפק את כל המשחק, אחי, בעולם. פיטר בוט מת, אחי. מה ראיתי, צ'אט? נודר שהוא שבר כל בנייה הכי אפשרית. בוא נראה אם ודיל וסאביץ' חיים. אני רואה את קוויזי ווינו חיים. מה זה פייפר חיים? צ'יטין, סולו. מקום שני כרגע. אם הוא מת הוא בבעיה רצינית כי קופר ומרו חיים. ודיל וסאביץ', אני רואה אותם חיים. ויקו ופינק מתים, אבל הם לקחו את האיילנד אז הם 25 פוינטס פלוס, אז זה בסדר, אבל לא נורא. אני ראיתי את ודיל ואיזה חיים, ויאללה, שיתנו בראש. תנו בראש. יאללה, יאללה, יאללה.
recognizing that low ground was too dangerous and איזה מקום סאביג' ובדיל, לא מקום טוב, מקום 40. מרו. מרו פורצים אנשים. מבינים שהם צריכים להרוג אנשים כי אנשים אחרים לחוצים. קופר, מרו. מקום ראשון כרגע, יושבים בצ'ילינג שלהם, צ'יטים. מנסה לשרוד, מחוץ לזון. סולו. צ'יטים בתוך הזון. Just looking like he keeps finding moments to find that breath of relief. Just wasn't as ודיל, ודיל, איפה ודיל? הנה ודיל, לא, איפה ודיל? למה לא רואה את ודיל? ודיל, איפה הוא? לא, אל תגיד לי שהוא מת. אחי, סאביג' וודיל, איפה אתם? למה אני לא רואה אותם, אחי? נו, אל תגיד לי שהם מתו, אחי. אין את הנשק המפחיד, ברור שאין, אחי. נראה לך יש את הדבר הזה. הנה, נראה לי זה סאביג' ודיל, האלו שעפים באוויר. מרו וקופר חיים. הנה, סאביג' ודיל, כן, זה הם היו עם הרוקט. טוב, סאביג' ודיל בלייר לא הכי טוב שיש, אבל הם בלואו גראונד והם מתחילים לעלות עכשיו. צ'יטין! סולו, מוריד את פסטרוקי. שם סלארש, נשאר סולו, יש שם מדמיסט, הוא לא ראה אותו. הוא לא ראה את המדמיסט. מדמיסט, הוא ראה אותו. הוא חייב לשים את הספלש ולהמשיך עם הרוקט. ולקחת את הקראשפדים. לא, מה הוא עושה? צ'יטין, המשיך לתוך הזון, נופל עד למטה, לא. לא, איזה בעיה רצינית, אחי. צ'יטין הולך למות כנראה. וצ'יטין מת, צ'יטין מת. טופ 2, קופר עדיין חי. ודיל, איפה ודיל? ודיל וסאביג'. ודיל וסאביג'. אני לא רואה אותם. ימזו, וינו, וינה וקוויזי באייגראונד. שחקני האייגראונד, אח שלי יקר, הם פה. ודיל חי, ודיל חי. מאחוריך, מאחוריך קוויזי, ודיל. קוויזי, קוויזי, אני רואה את קוויזי חי. לא קוויזי, אני רואה את ודיל, אחי. ודיל חי, וינו באייגראונד. מרו, מרו הורג את ונייקק. מרו שחקן. מרו שחקן בצ'יליק בלוגראונד משחק. הטימט שלו גם חי. אבל סלר בינתיים זרק לו מדמיס. מוריד את סאביג'. לא. קוויזי, קוויזי מת. סטי עדיין חי. מפיל את האייגראונד. קם יעלה לייק. וינו באייגראונד. וינו, אנחנו ראינו אותו מקליט סולואים. אנחנו ראינו את וינו מקליט סולואים. כשהוא סולו, תמיד ראינו אותו מקליט. וינו, מוריד את סטי. קמי לא HP. מה אני רואה? וינו הולך להקליט את זה. מה אני רואה? צ'אבס מת, וינו ירד ללואוגראונד, הורג עוד בן אדם. מוריד עוד בן אדם, קולד. וינו מת לבייסקס וצ'אבס. ברייזקס וצ'אבס מנצחים גם פעם קודמת שהם לקחו ווין. לוקחים שוב פעם. וואו אחי. סוף סוף ראינו את סאביג' ובדיל. זה מטורף. ראינו את סאביג' ובדיל. זה אומר, מה זה אומר? זה אומר שהם כנראה טופ 30 כרגע. אבל יופי, זה כבר משהו, זה כבר משהו. The sight of you winning a victory royale is going to be one of the most enduring memories of this entire event for me, because every time you guys have success in the lobby, you just can't believe how good you are. What does it feel like to take a second victory royale in Copenhagen? וואלה, ברו בהלם. It's exciting. And what did you guys discuss in the halftime break? Because you needed the points desperately and now you're in fourth on the leaderboard. אחלה בחור, מה הבעיה? Is that literally the conversation you had? Yeah. Now, I know that this is a first time on LAN for you, Bryce. What about you, Chubbs? How טוב, קיצור, לא אכפת לי. וייס והנוב הזה, אחי, שיקפצו מהחלון. אני הולך לראות את הטבלה, אח שלי יקר.
מורידים את זה, דופקים ככה צ'אט, יאללה, טבלה, יאללה, חברים. טוב, קנדה ומליבוקה, הם כנראה נשארו או שהם ירדו בטופ. מרו וקופר, עוד פעם למעלה, אחי. מרו וקופר, 272 פוינטס, לוקחים הפרש של 30 ומשהו נקודות. קמי וסטי מתחילים לצמצם, מקודם זה היה 80, עכשיו זה 60 פוינטס הפרש, מטורף שלהם. צ'אפ זה ברייסיקס, שעולים לטופ 4, אחרי משחקים לא הכי טובים שלהם, שתי משחקים האחרונים, דפקו משחקים מטורפים. מרו שחקן, אח שלי היקר, הוא שחקן מטורף. טוב, אייקורן וקולד, טופ 6. רגע, מה עשיתי? הבנתי. אייקורן וקולד, טופ 6, רגע, מה? הם עשו טופ 2, 5 קילים. וואו, מה אני רואה? אייקורן וקולד, דופקים פה משחק מטורף, אחי, ועולים לטופ 6, אני לא מאמין. קוויזי ווונו, עולים לטופ 7 עם משחק מטורף של טופ 3 ו7 קילים. ימזו ורייז, עם משחק מטורף, עולים גם לטופ 8. בעצם לא. משחק טופ 9, אבל סבבה. משחק הכי טוב שלהם עד עכשיו. ריט וזה, שים טופ 7. וניה קייק גם טופ 13, 2 קילים. אקספורס, טופ 5, נותנים ממש משחק טוב עכשיו. מרסטאג' וטייסון, שנותנים משחק של טופ 16 וקיל 1. בסדר, לא רע בכלל. ומטופ 13. ג'אניס וריזון נותנים לא משחק הכי טוב שיש, אבל משחק סבבה לגמרי. פיטרבוט וביילה מתים לפני הפוינטס, שהאנלקי בשבילהם. גרייפי ופליקסי טופ 18. איפה מליבוקה? איפה קנדה? אייג'רס וקנדה, יש להם 2 קילים. והם עלו לטופ 21, אבל זה לא כזה משנה. חנבסט, טופ 24. סנייזי ופודסאי, מת ווירלי, אנלקי. מליבוקה, אחי, מליבוקה 27. לא מאמין. איפה סאבג' וודיל? זה מה שמעניין. איפה סאבג' וודיל? איפה מאני מייקר? למה לא רואה את מאני מייקר? איפה הוא, אחי? איפה מאני מייקר? צ'אט. סאבג' וודיל. טופ 28, מטופ 40, מטופ 50 עולים לטופ 28. כל הכבוד להם, אמרתי לכם צ'אט, הם מביאים 3 משחקים מטורפים, הם בטופ. איפה מאני מייקר אבל? למה לא רואה אותו, אחי? מאני מייקר, טופ 43, אוי ואבוי, מאני מייקר, לא הביא משחק אחד טוב, אחי. כל הפוינט שלו זה נטו על קילים, אחי. לא היה לו פלייסמנט אחד. טוב, כי פורצים אותו כל הזמן, אני מבין אותו. הוא גם לחוץ, הוא גם פעם ראשונה באיבנט כזה מטורף, אני מבין אותו. וואלה, מאז ופייפר, וואלה, לא מראים ביצועים בכלל. מאז זה שחקן שניצח וזה. סנטד ופולורייזד, גם לא מביאים ביצועים כל כך, אני שם לב. אבל אני יכול להבין, כי זה שחקנים הכי טובים בעולם, אחי, וזה מטורף. איפה בוגה? בוגה, אין לו 0 פוינטס יותר, מה אני רואה? בוגה, טופ 38, סוף סוף הוא עלה קצת, אחי. סוף סוף, טופ 38 עם 46 פוינטס, סבבה אחי, ויאללה. בואו נראה מתי מתחילים. בואו נראה מה אני רואה צ'אט. מה זה, אפשר הסבר? מה ראיתי עכשיו? טוב, לא נורא, אח שלי המבוגה, אתה עוד יכול אחי לעלות. ודיל, לפחות אני רואה כבר את ודיל בטופ 28, שזה מטורף. כמו שאמרתי, 3 משחקים שיכולים לקבוע הרבה. אבל כנראה שהמנצחים זה הולך להיות מרו וקופר. נראה שהם בכלל לא לחוצים. משחקים את זה כל כך רגוע, הם מפרקים את כולם. וכן. מרו ניצח כבר. טוב צ'אט, בינתיים עד שפורטנייט פה מקריינים וזה, בואו רגע נפלוש ככה לשידור בכורה שלי. לשידור בכורה שלי מחר בשעה 2. יש לי סרטון ככה, משהו פסיכי, סרטון עשיתי, בואו נפלוש אליו בינתיים. רגע, מה עשיתי אחי? אחי, נו. קיצור צ'אט, פלשו בינתיים לסרטון, כנסו לסרטון, לכו שימו איזה לייק, איזה סאב, תפרגנו, תהיו גברים אחי. אני רוצה להגיע ל200 לייקים או שאני לא משדר לכם. 200 לייקים, לפחות 200 לייקים, צ'אט. 200 לייקים על הסרטון, אחי. פרש המלך, אח שלי יקר התאליה. צ'אט, נו, 200 לייקים. אני לא סוגר. רק פלשו לסרטון, שימו לייק, 200 לייקים, ואנחנו ממשיכים את הלייב, יאללה. תנו בראש, צ'אט. שימו לייק, אחי, שימו לייק, תהיו גברים. זה הפנים שלך, זה אני, כן, אח שלי יקר, זה אני. אח שלנו יקר.
בוא נראה אם עולה הלייקים. 163 לייקים, יאללה, מטורף אחי, מטורף, צ'אט. יאללה, בוא נגיע ל-200 לייקים, אנחנו פה 200 צופים, אני בטוח שאחד מכם לא שם לייק, אז בואו נגיע רגע ל-200 לייקים, תהיו גברים, יא אחים יקרים. תהיו גברים, רגע שימו לייק אחי לפרש פנצ'יקים, שנותן לכם פה משהו מטורף, משקיע אחי, כמה שאני יכול, באמת, אני נותן פול טיים אחי, פול ג'וב אחי, פול הכל אחי, רק תיתנו לייק, זהו, זה מה שביקשתי אחים. טוב, יאללה. מתחילים במשחק הבא נראה לי. יקוסון, אתה דומה למונגרל. אחלה מונגרל שבעולם. אח שלי, פרש הישראלי, אח שלי אנו יקר. ימלך, באתי מהלייב, אח שלי יקר. 171 לייקים, מטורפים אתם, צ'אט. תודה רבה לכם על הלייקים, מעריך את זה מאוד. ובוא נראה אם אנחנו ממשיכים במשחק הבא. עדיין לא, יאללה, צ'אט, אז לכו, תעשו רגע לייק, תהיו גברים. תהיו שנייה אנשים הכי מכובדים, שאח שלי יקר, יודעים איפה הם נמצאים. ועם ישראל חי, חברים, כמובן שעם ישראל חי. יא אחים יקרים, אז תשימו רגע לייק, אחי. שימו שנייה לייק, תהיו גברים. 173 לייקים, 175, אחי. לא פלא, יש לך חברה? נו, אתה מבין איזה חתיך, אחי, אתה מבין? אח שלי יקר, תראה איזה עיניים, יא טמבל, תראה איזה עיניים, צ'אט, אתם רואים את העיניים? תסתכלו איזה עיניים, אהבתם? איזה עיניים, תשמע, אבל לא ראיתם אותי בלי זקן, אני יותר חתיך בלי זקן, כן? בלי זקן אני מטורף. עוד לא נגמר, צ'אט, עוד לא נגמר, ברור שעוד לא נגמר. אבל בינתיים אני פולש קצת, אתם יודעים. קצת פולש, ומה? בא לי להגיע ל-200 לייקים, מה? לא מגיע לי צ'אט, לא מגיע לי 200 לייקים, אחי. אתה גם קוסון וגם שחקן. אין, אתה מבין, אחי? אין. 1+1 מה שנקרא. טוב, יאללה, תודה רבה לכם על הלייקים, מי ששם, מעריך את זה מאוד. וכן, מה זה השיער הזה? וואלה, השיער שם קצת יצא, אחי, אנלייקים, מה שנקרא. לא נורא. טוב, יאללה, חברים. משחק חמישי נראה לי מתחיל, צ'אט. נראה לי שמשחק חמישי מתחיל. סומינו בקפרש שחקן? נכון, שחקן. והנה המשחק החמישי. let's go, אחי. באמת let's go, אחי. יאללה, משחק חמישי, צ'אט. יאללה, משחק חמישי, צ'אט. משחק חמישי. בואו נראה מליבוקה וקנדה, צ'אט. מליבוקה וקנדה. מה אתם אומרים? הם יפסיקו להילחם? או שהם אגואיסטים והם ימשיכו להילחם על המקום? מה אתם אומרים? אני אומר שהם ימשיכו להילחם, כי הם נובים, אחי. בדוק, אחי, בדוק, ודאי. וקנדה ומליבוקה עוד פעם נלחמים. קנדה ומליבוקה עוד פעם נלחמים, אחי. איזה אגואיסטים. איזה אגואיסטים, אחי. איזה אגואיסטים, אחי, אין. אחי, טורניר על $4 מיליון, מה אתם עושים, אחי? לא מאמין, אחי. לא מאמין, הראו לי את מליבוקה, אחי. This is all he wants. This is all he wants to say. He came to Copenhagen. He showed up to the grand finals. וואו, איזה גאון. וואו, איזה גאון קנדה, צ'אט. תקשיבו, איזה גאון קנדה. הוא דפק. אתם ראיתם מה הוא עשה? הוא עשה... הוא שם את הזה. איך קוראים לזה? הוא שם אוטו פיקאפ. הוא שם פשוט אוטו פיקאפ, צ'אט. אתם ראיתם את זה? הוא פשוט עשה סלייד, הוא אפילו לא לחץ כלום. והוא פשוט עשה אוטו פיקאפ. Everything in between, it's your legacy. Reason, Giannis getting into a fight here against Baka. Pars are about due for a turnaround fight. Finally, they get to find their בקה ופרס הרגו אותו, אחי, לא מאמין. בקה אין פרס חיפקו אותו, לא מאמין. קנדה יותר טוב מהם, תשמע. לא יודע, אחי. קנדה שחקן, כן, שחקן, אבל אח שלי, מליבוקה זה אגדה. מליבוקה זה אגדה, אח שלי, המנקה, כמו פרש, אחי. אגדת פרש. מי זה מליבוקה ליד פרש? אני מת. finding that side maneuver to really just approach them from a different attacking side and just מה עם איזן ג'ף? אח שלי, הוא לא עלה, טוסטר, כפרה לך, הוא לא עלה, אתה כל שניה שואל את זה. חלש לשאול את זה, אבל. מה עם פייסקאם? וואלה, אח שלי, הזמנתי מסך ירוק, אני מחכה שהוא יגיע, ואני אתחיל לעשות פייסקאמים ועניינים. ואז יהיה מעניין גם לצפות.
and end game runs, a lot of which he's done solo because he's lost his teammate. W בערוץ של W, אח שלי יקר, מה זאת אומרת? In this recent major, because they've just been playing great Fortnite together. Hey, first place might mean 65 placement points, but second place at 56 is not הפרש half מי bad מנצח? by any means. וואלה, בינתיים מרו וקופר מובילים על 30 ומשהו פוינטס על פיקסי וצ'יטין, וכרגע קופר ומרו נראה שהם ינצחו את זה, אני לא יודע, ככה זה נראה כרגע. אחרי שמה אומר לקנות את הסקין שמירו איתו? וואלה, אם אתה קונה אחי, שים FHF, למה לא אחי? הכל הטעם שלך, כן? אני לא יודע מה הטעם שלך. שמע הפרש החיסרון היחידי שלך זה שאתה מסלח בגשם. למה אתה מדבר ככה אורי? לדעתך? וואלה לדעתי אני חושב שסאביג' ובדיל ידפקו פה קלאץ', אבל זה לא, אין סיכוי, אתה מבין? זה בגלל שכבר לפי הפוינטס כי יש להם כבר יותר מדי פוינטס, אז לדעתי כבר מרו וקופר ניצחו את זה, אבל אני חושב שסאביג' ובדיל ייתנו פה בראש, ונו גם, ונו אינקוויזי, אני חושב שהם ייתנו בראש והם יעלו איכשהו לטופ 3-4, אבל כרגע זה נראה שמרו וקופר מנצחים, יש להם כבר יותר מדי פוינטס, יותר מדי פור אפשר להגיד ככה, וכן. אגו, מה לעשות? לידר זה אגו אחי, אין מה לעשות, לא סלידר אחי, אגו, פשוט אגו אחי. Granted, the way that they've managed to creep up in the leaderboards might just be backing them up on that. Teeny and Misha trying to pressure in onto Kitos and PHZin. A nice drop down from Teeny as well. Gonna make quick work of Kitos and not much left for PHZin to do. Money maker. His team may go down so early before you could really wrap around for the assist help. How impressive so many of these first-time LAN appearance players have been, including Fnajin and Moneymaker here, as they continue to find their stride here, taking out Bobby. טוב, Moneymaker, טוב, יא חמוד. טוב, חבר שלי, טוב, חמוד שלי, טוב, יא בן 14, טוב. Moneymaker יא בן 14, אח שלי לנו יקר. Couple of other teams lurking just south of the creaky compound, so זה חמודי רצח. angles that he approaches some of those other teams might find some trouble. מה זה פייפר נלחמים? All the while they're just trying to chop out Shari right now. Moderately successful job. Paper looking to push from the front side now. Muzz another wraparound, but Giras has finally managed to reunite with his duo, so Paper Muzz definitely reconsidering exactly how aggressively they want to approach this, especially given Paper's loadout. They might need this refresh monster because it'd be nice to have some extra materials this early on. Stay win למי אחי? Is there someone up there? I'm not sure. That slows everything down. שתי ווין ברצף? אתה חושב פלסו? לא נראה לי אחי, לא יודע. לא נראה לי אחי. למרות שאייקון וקול צמצמו רצח אחי, הם צמצמו מאוד. פרש, מה אומרת דניאלה? היא עציצה. אחלה דניאלה. אשכרה 13,000, אשכרה 13,000. ראית? זה מטורף. ספיק זה פויו, פורצים את מנימייקר. מנימייקר קצת לחוץ נראה לי. פוגע בפויו. פוגע בספינקס. טוב, מנימייקר. טוב, חמוד שלי, טוב. תראי איזה חמוד, תראי איזה בייבי, תראי אותו. דניאלה, תראי איזה קטנצ'יק, תראי. ראית? משחק שם בין 14, ראית את זה? איזה חמוד. איזה חמוד מנימייקר. איזה תינוק, וואלה תינוק. כמה מנימייקר עשה כסף? אני חושב ש24,000, משהו כזה. מפורטנייט כללי, 24,000, ועכשיו מהטורניר הזה יש לו $5,000 מובטחים. אז כן. There it is. That's 4 points. You like that? From the frying pan into the fire, essentially, at that point. לא פרש, מה זה פרש? רשמת פרש עכשיו, גם. פרש, אתה רושם פי, ריש, א', זה. צפו, איך אומרים את זה? שין? לא שין, לא. איזה דפוק אני, אחי.
but their patience שאת, איך אומרים את האות הזאת? באמא שלי אני NPC כבר. I think they're onto something. I think they believe שין, there might be נכון? a שין. reboot card here or something worth holding לא out אבל. that will tempt these players to get closer to פרש, them. נכון? Zagu הנה פרש. and Peppo שין, are כן? clearly לא rummaging איזה around right NPC now אחי. trying to find something. איזה So, חמור. מה אתה רוצה אחי? אין, אני לא טוב בעברית אחי. מה אתה cheeky smile רוצה? on his face right here. צדקת, He's- לא? כן, They're צדקתי, definitely צדקתי. cooking something up. אומייגאד, מה אני שומע? רק FHF, דניאל, רק FHF. waiting to see if he can scoop something up here. מה אני מייקר נצח את המשחק? Bryson Chubbs. הלוואי אחי. They've אח got שלי a יקרה, different אח שלי nature יקרה, of אתה אורי. attack, one that's a little bit more towards וואלה תשמעו, סאבג' leading ודיל the דפקו charge, פה משחקים סבבה. so to say. כאילו משחק אחד Here טוב over עכשיו. at Shady Stilts, אני מקווה, וואלה אם just הם trying to מנצחים get עכשיו some 2 זה יהיה utilization מטורף. out of the באמת שזה mud that's מטורף. available for some faster rotations. See if maybe they might run into any teams that they could acquire some surge tags on as well, and seen quite a few teams sort of hovering around the edge of that north side of the map, just וואלה כן אחי. trying to וואלה gauge כן. whether or not investing into a full אח שלי יקר. rotation would be worthwhile, given some of the elevation that comes with it. It's always nice when you can get a good aerial view of the lobby. Definitely that information download is so important. הם מתו? לא. לא אין סיכוי שבדיל מתו אחי. לא מאמין אחי. Weapons cash for them, but למה אי אפשר לרשום? לרשום איפה? the ambush finally pays off. They catch Peppo out in the open and then come crashing on in with a rocket ram. What a way to start this one off. Very explosive, very aggressive. Misha taking a wall by himself, no builds. What in מישה the בלי world מאץ אחי, מה אני רואה? is going on right now? He says, oh, that's Yo! good. I like that. That's weak. Gets right inside. Yo! Zagu has to clutch this one out right now. His teammate's hurt. Peppo's on the run. Yo! Teeny. Zagu put Yo! but Misha מישה, שחקן, מישה. And that was massive as well for Teeny שחקן, and Misha, מישה. because we saw them waiting וואו for אחי, so וואו. long. They had practically, well, they had essentially no בוגה one to work וסאבג' with קליקס אכזבו. because of the fact that they spent so מה much time לעשות? waiting. פלסו, אין מה לעשות needed אחי. those materials. זה מה שקורה I אחי. guess זה you can just let שחקנים other teams do the שהכי work טובים for you. בעולם You're able to אחי. find the בעולם, eliminations. אתה מבין? not looking good right now for cheating though. הנה Very צ'יטין. low on HP, trying to decide, man, what do I do with my augments? צ'יטין כרגע טופ More 2 importantly, do I עם utilize these 234 slap juices פוינטס. now? Or should I wait? Pixie in the meanwhile. ודיל מת? אני I'm לא יודע scouting אחי. around here, seeing what he can find as he's got more אני לא רואה health את to ודיל, spare. עדיין לא מראים אותו, אז אני לא יודע אחי. Problem is Baka is up on the hill. תראה שאתה Duels are רוסי in the מת, vicinity, וואלה so- מת אחי, רוסי מת. There it אבל למה is. מת? It's למה all מת? אני working. חי אחי. אני חי וקיים. עם ישראל חי, אח שלי. Here shortly with everything they need. Nice. It's gonna bounce them right זה back מוריד into אחוזים this. ברנק כשעושים ריבוט? Second place וואלה כן, runners, שמעתי משהו Pixie and כזה Cheatin. מאור, שתדע. Have a chance now to bounce back. שמעתי שמוריד אחוזים. That was definitely the care package that they needed more than anything else right now. I mean, we saw מסכן אוקיס just באק מכר how אותו? מה אני אעשה אחי? down low, Cheatin was starting to look with some of those builds. הופה, קוויזי ווונו. Pink and Vico, עוברים לכיוון on the other פרנזי hand, עוד פעם. a team that's doing relatively well as far as resources are concerned. But now the question is whether or not they'll get a chance to fully utilize them, because as they make this rotation through Frenzy Fields, מה אני רואה seems אחי? as though they've managed to spot out on the team on the horizon. Whether or not they're aware of the fact that it's Queasy and Veno is a different story entirely, but given the circumstances and where both of מה these קורה? teams התגעגעתי? מה אומר? נאו אח שלי out יקר איך of, אתה? it wouldn't be שומע פרש? unlikely תיקון אתה רוסי חי, אה? זה NPC אתה אורי, תשמע of the תקשיב fact טוב. that it might be Queasy and Veno rotating out from Kinjutsu. Yeah, and Kami Aseti right there. מה מושב עכשיו על בוגה בטורניר הזה? תשמע, אני חושב שאם בוגה לפחות מגיע לטופ 10, מכובד מאוד. מכובד מאוד. אם הוא מקליץ' בשתי משחקים האחרונים האלו, כרגע הוא בטופ 38, אם הוא מגיע לטופ 10, מכובד מאוד. למדתי ממך, הטוב ביותר, אתה יודע, האח שלי יקר. מסטאץ' פוצעים את וורפי, הרגו את אלכס. הרגו את אלכס, הוא שייני, הטימה הופה. טייסון ומרסטאץ', כל הכבוד, אח שלי יקר, הורגים את אלכס וורפי. Nicely done. They have the zone more or less not too far, so they'll be balling out here shortly. Can't say I'm surprised to see Mustache אני and בן Tayson 8 וילדה מהכיתה trying to שלי get a אומרת little לי, bit more רוצה להיות חבר aggressive שלי, into the action אני מזלזל. here, understanding וואי that וואי. they need to make up some גם מזהר points שמה? to keep themselves in the conversation of that top 10, top 5 מדיל וסאבג' חיים? territory.
מה, איפה ראיתם אותם? איך ראיתם אותם? אני לא מבין. הופה, אקספורס עולה למעלה נראה לי בזיפליין? כן, אקספורס עולה למעלה בזיפליין. מישה וטיני. Look at this, Rift Island. We've been seeing a decent amount of action pick up as the games go on here. Axforce immediately getting lit up, trying to farm some materials off the roof of this big building here on Rift Island. Unfortunately for him, he's got Rebob Kabam toss him a couple of heals, but at the same time, Misha, Teeny, they managed to fly right in to join the heart of the action here. Axforce and Robot might not get this as freely as they initially believed. I love this because Teeny and Misha, these last couple games have just been menaces. Pushing יאללה, בוא נראה מה הולך everyone, לקרות playing for פה Rift צ'אט. Island. They're trying to come back. They're trying to make this money right now. And they're not willing to give it up without a fight. That's what it's all about. This is exactly what players fear the most though. Rift Island being highly contested like this. When teams are desperate to jump up the standings, Misha and Teeny סופלר are רוצה סקואדים? מה doing it הקשר here סופלר? now. איפה סופלר? מה, הוא רשם You gotta משהו? get in. You gotta get closer. מה, צ'אט רץ ואני לא שם לב, אה? Seems as though Misha and Teeny may be hoping that they can try and catch Axforce and Robob on the rotation out, especially if some other duos FHF? try to get involved here. וואי וואי, איזה עייף נהייתי כבר. These guys aren't the only ones going up top. וואלה, זה אשכרה משחק חמישי, עד צ'אט? נשאר משחק אחרון אחר כך. סופלר פה, וואלה, לא נראה לי. אפילו שמלמד אותו אותיות, מה אני שומע? מה זה, צ'יטין מת או שדמיינתי עכשיו? צ'יטין סולו, אחי. צ'יטין סולו, פיקסי מת. בבעיה רצינית. בוגה חי. בוגה סקף רצח, אבל חי, אבל חי. בוגה חי, טרץ חי. אבל כן. מה שיוצא אני מרוצה, אחי. יואו! וואו, איזה שוטים של בוגה, אחי, מה אני רואה? מה זה? למה זה נתקע לי, אחי? אחי, מה יש לפורטנייט? למה יש להם תקיעות, אחי, בלייב, אחי? איזה מטורפים הם, אחי. סאבג' מת? לא, אל תגיד שסאבג' מת. איך אתם רואים את זה, צ'אט? אני לא מבין. Savage, לא מאמין לך, אחי. Cheatin does get the reboot ban at this point. Just how beneficial is it really for himself and Pixie? You have to imagine that Bugha and Threats haven't really strayed too far from their initial position. They recognize the fact that Cheatin is a solo. They're still hanging out midway between Cheatin, Pixie, and where they can be as far as zone is concerned. They might just be able to shoot down Pixie before he even gets a chance to land. Pixie doing his best to try and juke inside the air. And while it does seem as though Bugha and Threats have started to move off now, recognizing that they need to keep pushing forward. But Cheatin and Pixie, they've got a lot of ground to cover. Does seem like trouble in paradise right now as Misha's turning online. Queasy possibly has fallen as well. Big trades happening everywhere. אז אתם שמתם לב לזה. הופה, הנה מאני מייקר. And Mano that have actually met their fate here in game number 5. They'll have to wait it out as well. מה? For the battle bus. קוויזי וונה מתו? מה אני שומע? And who better to be the one to possibly shut him down? It's Bastroki and Kylie. Wow. Applying so much pressure. Queasy and Meno, they were in 7th place here. Yo. And now לא they've got to sit and מאמין. wait to see where this leaves them on the קוויזי leaderboard by the ווינה time it מתו, gets אחי. to the completion of game number 5. מה זה, מה זה? פרש, אתה מכיר את זה שאתה קטן, אז אתה עם כל החבורה הזאת של הבנים, אז אתה שונה בנות? מה? לא, מה הקשר גם? לא, וואלה, זה רק אתה נראה לי, אחי. בסדר, אתה תגדל, אחי, אתה תבין, אגב, אח שלי יקר. אתה תגדל, אתה תבין. מה בוגה עושה להם? לא יודע, אחי. שמע פרש, אתה יודע, אם שמים FHF בחנות אז לוקחים את ה-FNCS? וואי וואי, באמת? מטורף, אורי. תגיד לי בעונה הבאה אם לקחת את ה-FNCS. פיקסי וצ'יטין מתים.
חברים, פיקסי וצ'יטים מתים. אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שמרו וקופר כנראה שהם מנצחים את זה, אחי. אתם מבינים שכנראה שזה אומר שהם מנצחים עכשיו, כן צ'אט? אם הם מביאים משחק, אשכרה מה אני רואה, תראה, שחקני שלט לא לוקחים שוטגן, מה לעשות? זה האם אסיסט, אין מה לעשות, הוא כזה אופי, אתה מבין? וואי, איזה דמג' אחי. תשמע אחי, זה נוק, זה מטורף, לא יודע מה אני רואה פה אחי. מה אני רואה? מה אני שומע אורי? אתה רוצה בן? לא הבנתי, אורי. אתה רוצה בן אחי? לא שאתה בתול? וואלה, אח שלי, בתול. בתול לנצח אחי. מירו שלט, כן. Maintaining nerves is easily one of the most difficult aspects of being כולם שמעו את השיטות שלהם לטורניר, ברור אחי, מה זאת אומרת? Especially when you look at the likes of Cooper, who again, relatively fresh as far as experience is concerned, but when he's got such a veteran like Miro by his side, it's no wonder they've done an excellent job so far in maintaining their momentum and maintaining their mental as well. But whether or not other teams are going to get a chance to play spoiler, we'll have to wait and see, because right now, as things continue to evolve, zone continuing to pull just across Rumble Ruins at this point, and all these other teams to the north side now starting to trickle their way back in. But you have to remember, Rumble Ruins, that's also Miro and Cooper's starting point. Yeah, this is home territory, this is hometown. They're looking to do just that. But everyone's hurt here. קופר ומירו, עוד פעם נותנים ריפרש. תשמע איזה מטורפים הם אחי. הם כל הזמן נותנים ריפרש אחי, זה מטורף. They need an elimination, they need a refresh, and they actually find it one of the few duos that can legitimately just do it. תשמע זה מטורף. Wow. A little bit too good to be true. זה פשוט מטורף. I mean, if I'm Miro and Cooper, I almost want to panic because it's like I can't believe that I just keep finding the most perfect refreshes. כנראה שהם לא מצאו פאמפ, בגלל זה אורי, בגלל זה. כנראה שהם לא מצאו פאמפ. I'm King, תודה רבה על הסאב. אורלי, תודה רבה על הסאב. אורלי. מישהו שם סאב מאמא שלו. זה מטורף. רגע, ראיתי עכשיו את בוגה וטרץ באוויר או שדימנתי? כן, הנה בוגה וטרץ שם. ג'ו, נוחתים להם לראש. חן אחי, חן נוחת להם על הראש, אבל הוא מת. עוד שנייה מת אחי. לא, מה אתה עושה? עזוב. Bryson Chubbs are still standing. Vico and Pink still in this as well. Decent discipline though from Miro to not try and push that situation any further. He knew that Cooper was simply too far away to actually play backup, and they don't want to necessarily forfeit this positioning. Storm Surge actually is going to be Miro and Cooper's best friend. Another 4 points to be added in the elimination process. I don't think it gets much better than that. I think he knows that right now, so we'll see if he ends up going for the loop. But Vico and Pink צ'אט, קופר ומרו, מקום ראשון, 284 פוינטס. הם עדיין לא מקבלים פוינטס על הפלייסמנט, אבל הם עוד שנייה מקבלים פוינטס על הפלייסמנט, שזה מטורף. משחק חמישי לפני האחרון, ואנחנו מתחילים באנדגיים, חברים. אנחנו מתחילים באנדגיים, let's go. בוא נראה מה הולך לקרות פה. ויקו. מרו, דופק רוקט. רוקט לשמיים, יש להם כבר 3 קילים. מרו, רץ אחרי קופר. מרו. מרססים. סטי, 1 HP אחי. הם לא יודעים את זה אבל. קאמי יורה באוויר, אבל הוא לוקח את האייט. קאמי לוקח את האייט, אחי. אופה, אני רואה שם את קנדה באנדגיים, אני לא מאמין. קאמי, מרססים מההיי גראונד. Well played though by Miro and Cooper in that secondary high layer after the rocket round ended. Not the Bryce, yo! Bryce, man, talk about a tag
ברייס נותר 130 דמג' כאילו זה כלום אחי. וקופר כבר מקבלים 6 פוינטס רק על זה שהם חיים אחי. זה כרגע הם מובילים על מקום שני וואו ב-54 פוינטס. 54 פוינטס. ויקו לבד, נשאר לבד סולו. טופ 4 כרגע. ויקו בלי מאץ. 5 בניות. 3 בניות. יושב בצ'ילינג, מתחבא. רואה בן אדם, לא שם לב אליו. מירו! שובר את כל הבניות, ממשיך ישר. שם בוקס, 1 HP. קופר גם איתו. שתיים שמים ספלשים, לא אחד עם השני, אני לא יודע למה, אבל כל אחד שם ספלשים. כנראה שהם לא אחד ליד השני. קופר יורה באנשים. מירו לידו. דופק ספלש. קופר ומירו רצים אחד אחרי השני. מישהו יורה מאחורה וזה ויקו. וויקו מת, קופר מוריד אותו. יורים בהם, קופר נשאר סולו. קופר 1 HP. קופר מת עם 44 פוינט. לא נורא, אבל קופר סוגר פה 300 נקודות, שזה מטורף. ברייסקס, סולו, עדיין מקליט סולו אחי, הוא אשכרה עדיין סולו אחי. ברייסקס. בוגה חי. סליחה, טרץ חי, בוגה מת נראה לי. קנדה ואייג'רס. פארס. שם קורן לפארס, לא הורג את פארס. ומת לפול! נגמר לו המאץ. אני לא מאמין. ברייסקס מנסה לשרוד והוא מת. טרץ! הטימט של בוגה. נראה לי מסתכל על לייט, הוא לא יודע שאין לייט. Oh my gosh, so many solos still standing here. We've seen this once already from טרץ לא יודע שאין נייט. והוא פשוט יורד כמו מטומטם. יש שייט גם, לא משנה, יש שייט. טרץ מוריד מישהו. פולורייזד. קיל מאוד חשוב של טרץ. אני לא מאמין, צ'אט, אני לא מאמין. אנשים מתים מחוץ לזון. טרץ עדיין חי ויש לו מלא מאץ. ליושי עדיין חי, יש לו אבי שוטגן, יש לו הכל, אני לא יודע מה אני רואה. מה אני רואה? מה הולך פה? הוא זורק את המבן, הוא נשאר עם האבי שוטגן. שלום מת, טרץ מוריד את ליושי. 1v1 סיטואשן. לא! צ'יקו מנצח. טרץ טופ 3, אבל לא נורא. טרולקס וצ'יקו לוקחים ווין אח שלי היקר בצ'ילינג שלהם. וזה המשחק החמישי חברים. זה המשחק החמישי, אני לא מאמין למה שאני צופה אחי. אני לא מבין מה אני צופה. That's really good. I got soul trapped. Trulex died. First moving. He got full mats. So I just started, got height in last moving and won. Yeah, and you managed to maintain the focus. What was it like watching all this go down? זהו, וון חברים. Crazy. Four people in the box. I just needed to come to אחי, מה זה? It's so tough in the top 10, boys. אחי, מה אני What שומע? are you playing for as we head into the sixth מה זה הרייש הזאת? and אתם שומעים את זה? final of the FNCS Global Championship? שומע הפרש 600 עשית לשניהם קואוץ'? איזה קואוץ'? נראה לך אני עושה קואוץ' לנובים אחי. If we were uncon, we 100% placed the best, and we're conned by, he says, one of the best Ospan players in the game, but clearly it doesn't look like it. Who? 50. Kalski is in top 50. Who is the off-spawn
battling duo that you're having to face each time? Panty and TK. And clearly, you guys are coming out on top. Good luck in the final מפרקים את קוונטי and TK, אני מת. and congratulations on your victory royale. טוב, חברים. Copenhagen. קופנהגן, אח שלי, כן, לכי לישון ילדה, מחר בית ספר. טוב, חברים, קיצור, אנחנו עכשיו נראה את הטבלה, וקופר ומיירו עם 316 פוינט, שימו לב, זה אומר פה משהו, אתם רואים? זה 7 קילים, 5, 5, 5, 5, 5. אתם יודעים מה זה אומר 5, 5, 5, 5, נכון? שבסוף הוא מסיים בטופ 1. למה טופ 1? אתם שואלים אותי? כי 5 זה המספר, חברים. יש פה את הסיפה 5 פעמים, וזה, כן. קיצור, הבנתם, חברים, קופר ומיירו כנראה מנצחים את הטורניר הזה, אני לא יודע, יכול להיות שהם ימותו איכשהו ארלי, אני לא יודע, צ'יטין ופיקסי, לא יודע מה הם יעשו, אחי, אבל כן. מיירו וקופר כנראה שהם מנצחים את הטורניר הזה, יש להם פער של 70 נקודות מטופ 2, 100 נקודות מטופ 3, אז אני לא יודע, כנראה שהם מנצחים את הטורניר, אבל בואו נראה בינתיים את הטבלה. קאמי וסטי נשארים בטופ 4, למרות שהם עוקבים את פינקיו וויקו שהיו בטופ 4, ועכשיו הם טופ 4 והם טופ 5, כל הכבוד. אייקורן וקולד, טופ 7 אחי, למרות שהם נראה לי היו טופ 6, אבל טופ 7 אחי, ממה שהם היו בהתחלה, נותנים בראש פה, נותנים ממש בראש. טייסון ומרסטאץ' עולים לטופ 11. קוויזי ווונו נשארים נראה לי בטופ 12. כן, נשארים באותו טופ, לא זזים. צ'יקו וטרולקס עולים לטופ 9. עם מקום ראשון, עם 4 קילים. לא רע בכלל. אייג'רס וקנדה עולים לטופ 13 עם משחק של טופ 10 ו4 קילים אחרי שהם הורגים את מליבוקה ותומאס HD. וניה קק וקרמי נשאר בטופ 14 ולא זז כי הוא מת early. unlucky. X4 שלוקחים את הדגל, מתים על הדגל כנראה, אפילו לא נראה לי שהם לקחו את הדגל, אבל unlucky בשבילם. טרץ ובוגה עולים מטופ 38 לטופ 19, אני לא מאמין אחי. אני לא מאמין למה שאני רואה אחי. כל הכבוד לבוגה וטרץ. טק, מי עוד יש לנו פה? בוא נראה. מליבוקה כרגע מאכזב קצת כי יש לו עוד דרופ ספאונים, אין מה לעשות. הוא במקום ה-32, סאבג' וודיל במקום ה-33, וכן, unlucky לבוגה וטרץ. בינתיים הם סבבה, הם זורמים אחי. בוגה וטרץ אחי, וואלה דווקא עלו הרבה, נותנים בראש במשחק האחרון. קוונטי וטיקי מתים אוף ספאון 5 פעמים, 5 פעמים מתו אוף ספאון. מאז ופייפר גם לא כזה הולך להם. טוריק ובולטס גם לא הולך להם כל כך, למרות שבמשחק האחרון נתנו סבבה. אלכס ווורפי, הטים היחידי שמאורשיאניה, טופ 47. מאני מייקר בטופ 46, אני לא מאמין. מה עם הבן 14? מקום 46 אחי. מה אני רואה אחי? מאני מייקר, איפה אתה? מאני מייקר? טוב יאללה חברים, משחק אחרון, נראה לי שהוא כבר התחיל. לא, הוא עדיין לא התחיל, אבל נראה לי שזה עוד שנייה מתחיל. אז בואו נשים את המשחק. יאללה, חברים, משחק אחרון, אני לא מאמין. Think about this for a moment. Second place and third. If וואו, I'm a duo הנה and I צ'אט. can get a single point הנה צ'אט חברים, הנה. זה הטופים שאתה מקבלים כסף. טופ 1 מקבל $1,000,000. טופ 2 $650,000. טופ 3 $400,000. טופ 4 $300,000. טופ 5 $200,000. טופ 6 $150,000. טופ 7 $120,000. טופ 8 $100,000. טופ 9 $80,000. טופ 10 עד 15 $50,000. טופ 16 עד 20 $30,000. טופ 21 עד 25 $20,000. טופ 26 עד 30 מקבלים $18,000. טופ 31 עד 35 מקבלים $16,000. טופ 36 עד 40 מקבלים $14,000. 41 עד 45 $12,000. ו-46 עד 50 מקבלים $10,000. אוקיי?
אוקיי. ו-51 עד 75, אל תתייחסו לזה. זה מי שפשוט לא הצליח לעלות לגמר, אוקיי? אז הוא מקבל כאילו $4,000 בכללי. אז כן. איבדת אותך? בסדר, לא נורא, יש לכם פה תמונה, בלי תמונה נמונה מה שנקרא. וזהו. וואי, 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 וואי. חברים, משחק אחרון. רגע, אני מוריד את הדילי, שנייה. וואי, וואי, איזה וואי, וואי, איזה מגזימו, איזה מגזימו. איזה מגזימו, צ'אט. יאללה, חברים. המשחק שישי, אני לא מאמין. משחק שישי, צ'אט, זהו, אנחנו בלי דילי בכלל, בלי כלום. צ'אט, משחק שישי. משחק שישי, יאללה, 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 בבקשה. מליבוקה, קנדה. בבקשה, בבקשה, תהיו שחקנים מטורפים. בבקשה, אני מתחנן, אחי. מליבוקה, תומאס HD. סוף סוף לא מוכרים ונוחתים בצד השני של הרייסטאק. סוף סוף, אני לא מאמין. סוף סוף הם עשו את זה, אחי. They've managed to survive the initial drop, but the damage is still yet to come next because Malibuka, אחי, סוף סוף, אני לא מאמין. a little bit further away from הם שמעו אותך, אני יודע שהם שמעו אותי, אח שלי יקר. this one out to give themselves the best opportunity possible to work their way up the leaderboard. פיקסי מת, אני לא מאמין. פיקסי מת, אחי. Trouble for sure. Pixie already knocked Cheatin though, might have an opportunity here to revive his teammate. They're off to a pretty לא rough נורא, start אבל right הרימו now. אותו, הכל בסדר. This is gonna set them back time, resources, and most importantly פיקסי מת, אבל damage. צ'יטין הרים אותו. As that is the אז הכל hardest to בסדר. come by after you start losing these opening moments. הכי טוב But it בהיסטוריה does זה make you wonder טייסון, why כנראה. couldn't Kanata and Agers just split racetrack before? Why couldn't they survive a little longer? They clearly played so well when they were able to survive, but that's a story for another time today. It's not for now. necessarily just Kanata and Agers at that point, though. Thomas and Malibuka wanted that just as badly as them. And right now, neither side really faring all too well for it. Well, we're gonna have to put a button on it. Grand Finals match 6 is here. Coop and Miro have an incredible טייסון lead over פרש? the לא, איזה competition. פרש? הוא פה בטורניר, מה יש לך? אלק פרש, אחי. שחק עם ארסטאץ', אחי. But back at the racetrack, there's אחי, a little more action מה, going הם down. פורצים? Kanata and Agers יואו. around the hunt. I spoke too soon. הם התעצבנו עליהם, וואו. הם פשוט התעצבנו עליהם, הם פורצים אותם. NA versus EU all weekend long here. הם פשוט התעצבנו עליהם, צ'אט. Has been the one to pay the התעצבנו עליהם, price הם so פורצים far, אותם, אחי. but both times מליבוקה 1 fully HP, אחי. situated here to מליבוקה 2v1. מת. Agers and Kanata close the deal here. מליבוקה התעצבן עליהם, התחיל לפרוץ אותם, אחי. Left to pick up the pieces. Unlucky, אחי. For Agers and Kanata, not a whole בסדר. lot to grab בסדר, there. לפחות, אחי. Off of Malibuka, תומאס חי, but at the אחי. same time, 4 איזה elimination סוסים points אני is מת. 4 פרש טיקי elimination מת. points. בסדר, And טיקי they'll גם be ככה more מקום than 50, happy אחי. to try and take Unlucky? away. לא, למה unlucky, אחי? Kanata and Agers, though, seeming as if there might have been a little bit of a rise ודיל. of interference there ודיל? in that סוף סוף elimination מראים את ודיל, process. אחי. I was gonna say, find out where that puts Kanata ודיל and Agers. You know, פורץ את they טוריק, might just אחי. have that late tournament stride come back. ודיל Hey, there's פורץ את still טוריק, אחי. plenty of money on the line here. A lot to fight for outside of the bragging rights. Vatehio and Mr. Savage, though, in the meanwhile, are fighting up here against Thoric. Nice. And I got the update. It looks like that puts them at 13th place. Not טוב, bad. ודיל. 13 fully contested. Meanwhile, Vatehio, though, טוב, ודיל, שחקן. עם ה-FNCS פיקק שלו. nicely done for Mr. Savage and Vatehio. If there's ever someone who loves a good box fight, you're definitely going to be looking at the deal here. פופולרייז בטבלה? לא יודע, אחי. Also trying to see if שאלה they can win טובה. their own little matchups here. Deeps outside of Steamy Springs territory. וואי וואי, כולם נלחמים, אחי. Pump shot. And just like that, אתם יודעים כמה הלחץ זה, be צ'אט? forced to take a אמא step שלי. back here. Leading Kylie on the offensive, but Kylie's got some great... יואו, זה סנייפ, אחי. No chance that he's going to be backing up Stain anytime soon. He's going to hide behind that tree. 2 versus 1 pressure and איזה Stain סנייפ, אחי, just not חשוב able to מאוד. match up. But Strokey and Kylie will win this קופר one ומילו for the לקחו, time כנראה, being. כן, Datus כנראה might still שכן. be able to collect the reboot card, but he's got to be careful that he doesn't get Elam too. Just doesn't get better than that when your team is hitting you shots like that. The backup
can't even come in to support you. Axe Horse and Robob. Robob had the run of his life last game, really turning up. And this was the same story. It's all early game fights. They didn't find much. They were hurt, but no. Sniped from behind. And Axe Force is going to pay the price too as Sherry takes the elimination. It's פייפר ומאז, פייפר ומאז, שכרגע טופ 40 ומשהו, אחי, פורצים את האנשים כי הם מבינים שאין להם סיכוי. הם פשוט פורצים כי אין להם סיכוי כבר. גירס 1 HP אחי. מאז. פשוט עושים להם W כי הם יודעים שהם יפסידו את זה פשוט, כי הם לא עשו כלום. מאז, מחפש את גירס. יודעים שגירס לא, אבל גירס ממול אחי הוא בורח. Seems as though they're going to divert their attention to Giras for the time being. Paper, though, recognizes the fact another interference play, this time coming out of Nutty, just outside of Shady Springs. פורלייז מת, לא מאמין, ראיתי שם פורלייז מת. ודיל נלחם עם בולטס. בולטס 1 HP. והולך כנראה לשלוח אותו ללובי. ושלח אותו ללובי, ודיל וסאביץ', שחקן! אח שלי היקר. אחלה, ודיל וסאביץ'. For his grand finals run, and for every team that falls now, for every team that closes their chapter, שק אחרון, חברים. כולם לשים לייק, לשים סאב. קופר ומרו, טופ 1. כרגע טופ 1 עם 13 ומשהו פוינט. יושבים בצ'ילינג שלהם, תראו, יושבים בצ'ילינג, לא חוצבים שום דבר, אחי. כאילו חבר שלו חוצץ, כן? אבל תראו, אחי. יושבים בצ'יל, לא זזים. יושבים בצ'יל, לא זזים, אחי. מה אני רואה, אחי? מה הוא חוצב, אחי? אתם רואים את זה, צ'אט? מה, הוא מסתלבט עליי? תראו מה הוא חוצב. מה ראיתי שהוא? אתם ראיתם מה הוא חוצב עכשיו? תשמע איזה מטורפים הם. הופה, ונו וקוויזי עם הסטרטים שלהם. פינקיו וויקו פה. טופ 5. וונו תמיד הכי עושה את זה. ונו תמיד עושה את זה. ויקו, וגם ויקו יושב בתוך בוש שם, תראו. שתי שחקני אירופה, ושתיהם כנראה יודעים, שתיהם עושים שיטה, אחי. שתיהם, אחי. טוב. Not looking good right now for Pink though as he loses all his shield. Look how quickly Vino is coming in to constrict. But no, he's gonna back up. Respects the push, doesn't have Queasy here quite to back him up, so something comes out. Something must have been a little fishy in the air, so not worth it. זוכר שתומאס HD היה מטורף בסנייפר עונה 15? וואו. The zone now continues to move on. Now we jump back to Pixie and Cheatin. So they have survived. They have gotten back up. פיקסי, פיקסי קם, אחי, הוא חזר. הרגו את פיקסי, הרים אותו, וצ'ילינג. מטורף. בוגה טופ 14 אני בשוק. כן, בוגה אחי, מטורף. איך טופ 14? הוא טופ 18, לא? הוא טופ 18, איך הגעת לטופ 14? פריש זוכר שפריש עשה כסף בעונה הזאת? ברור שאני זוכר. ויש גם סרטון מחר על זה, אח שלי יקר, אורי. אורי, שמת לייק על הסרטון שהולך להיות מחר? שידור בכורה, עניינים? בוגה מקליט? יאללה, למה לא, אחי? בטח שחקן? שחקן. שחקן. They are truly the final boss here. Seti and Cammy, however, will still have a big mountain to climb. A lot of eliminations and a huge endgame run. At least somewhere inside the top 3 to snatch up 50 or more points. And we can't forget about Bryce and Chubbs either. I mean, they've been slowly but surely sneaking their way up the leaderboard. Started off outside of the top 10, then all of a sudden they're top 5 now. In that top 3 threatening for top 2 position. You have to remember, it is tens of thousands of dollars differences that we are talking about here. So for so many of these players,
מאני מייקר טופ, לא יודע, 46. Can't intervene with their plans here at the Frenzy Field, but Cammy gonna look to reorient on סטי his גם עשה טורניר positioning. טוב, ברור, מה יש לך? סטי עכשיו טופ 4 אחי. סטי טופ 4 אחי, כרגיל. סטי תמיד בטופ, לא יודע למה. Quick response there to the sniper glint. Why, Here's Chubbs why? and Bryce. This is exactly what they've done all day long. Continue to find fights in the shady stilts, find מירו fights וקופר north, ייקחו בטוח, כנראה find שכן. success while doing it. תקשיבו This צ'אט, time תקשיבו. to the potential Giannis. אם קופר ומרו מתים איכשהו, וצ'יטים ופיקסים מנצחים את המשחק, והם כבר ניצחו משחק אחד, אם הם, בעצם הם ניצחו שתי משחקים, הם לא ניצחו אחד, הם ניצחו שתיים. אם קופר ומרו איכשהו מתים, ופיקסים וצ'יטים מנצחים את המשחק השלישי, הם לקחו את זה. אני לא יודע איך זה יקרה, אבל אין סיכוי כנראה שזה יקרה. אבל לכו תדעו צ'אט, זה פורטנייט. פורטנייט, אתם לא יכולים לדעת מה הולך לקרות בשלב הבא, אחי. וואו, אנחנו 500 לייקים, צ'אט, אתם מטורפים, תודה על הלייקים, אחים. אשכרה 500 לייקים, אחי, איזה פסיכים אתם. בוא נראה אם יש 200 לייקים על השידור בכורה, בוא נראה. וואי, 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 מה זה הסקייבייס הזה? מה זה? וואו, איזה לייזר, אחי, ראיתם את זה? וואי, וואי. מטורף, אחי. בוא נראה, בוא נראה. בוא נראה אם אנחנו 200 לייקים שם בשידור בכורה, שהולך להתקיים מחר ב2 בצהריים, משהו פסיכי. לא, אנחנו כמעט אבל 200 לייקים. צ'אט, תהיו גברים רגע, אתם יודעים מה? יאללה, אני אשלח לכם רגע קישור בצ'אט. לכו רגע לשם, אנחנו במשחק השישי בפיינלס, אבל לכו רגע לשם לקישור ששלחתי, לכו שימו רגע לייק אחי, משהו טוב אחי, שימו איזה תזכורת ככה שתדעו שיש לכם סרטון מחר בשעה 2 אחי בצהריים, משהו פסיכי. אז תנו בראש, בוא נגיע לפחות ל-200 לייקים, 200 לייקים יהיה פסיכי אחי. תנו בראש, צ'אט. בואו נגיע ל-200 לייקים, עוד 10 לייקים, 2 לייקים, 2 לייקים, צ'אט, 2 לייקים. ים מטורפים, ים מטורפים, גם ל-200, יאללה יא אחי. זה אתה בתמונה? ברור שזה אני, אח שלי יקר, מה אתה חושב? אז מי זה עוד יכול להיות בתמונה אם זה לא אני? אח שלי יקר. יאללה, תודה על הלייקים צ'אט, יאללה, יאללה. יאללה, אנחנו 200 לייקים, מטורפים אתם? חתיך, תודה, תודה, אח שלי יקר. קיצור, חברים, ונו וקוויזי, חיים, 2 סלארפים, אני עכשיו אהיה פחות בצ'אט, אני יותר יקריין עכשיו, כי זה משחק אחרון וזה משחק חשוב מאוד. הרימו את מליבוקה, אני לא יודע צ'אט, אני לא יודע. טוב, בינתיים, ריזון, סליחה, ריזון בינתיים שם הורג את פייפר, ובינתיים הטימית שלו מת. אני רואה שתי דויים על האיילנד, שתי דויים על האיילנד, אג'י ודוק וטיני ומישה. טיני ומישה עולים. בוא נראה מה הולך לקרות פה, בוא נראה. מישה וטיני הולכים על האיילנד, לוקחים אותו בגדול. כנראה שדוק ואג'י גם ינסו לעשות את זה. בינתיים הם חוצבים. בינתיים הם חוצבים. מתחילים לראות אנשים שבאים. מאני מייקר. עוד פעם מאני מייקר בית. מאני מייקר עוד פעם בא לאיילנד, הוא מבין שהוא חייב את זה, אבל הוא לא, הוא פשוט מחכה לאנשים שהיו פה באוויר ולהרוג אותם. יורה במאפי, מאפי 1-30. היידרופ מת. מאפי נשאר סולו ומאפי אכל בוקס, והם הרגו גם את מאפי. ומאפי והיידרופ הולכים הביתה, אח שלי היקר, והולכים ללובי. 39 טימים אלייב, 73 אלייב בכללי. המשחק לא סטאקט בכלל, כולם פורצים, הם מבינים שאם הם עכשיו לא עושים את הפוינטס, הלך עליהם. צ'יטין ופיקסי רואים את צ'יקו, רואים שם את צ'יקו אחי, את הטימייט שלו. יכול להיות שהם ינסו לתת איזה פאקינג אחי פליי. צ'יקו, פיקסי מוריד לצ'יקו 60 ולטימייט שלו גם 60. נראה שפיקסי קצת יושב מחוץ לזון.
יש להם צ'אק ספלשים, 10 צ'אק ספלשים לקוויקסי. בואו נראה מה הם עושים. נראה שהם יושבים כמה שיותר זמן בזון. וכן. קופר ומרו עדיין יושבים על האמצע של הזון ברמבל רונס. הם מבינים שהם פשוט צריכים לשרוד והם ניצחו את זה. הם פשוט מבינים את זה. Zone for now, so a lot of time to work with here. Metal struggling as they don't really find much here, but otherwise, so long as they've gotten their tags, they should be just fine. And given that they're bound to have spotted out some teams looking to make the rotations in towards this center part of the map, with the way that the zone just continues לך תדע, מקסרי, לך תדע, אחי. their direction, but now, finally, מי ממוסחר? מה אתה רוצה, מקסרי? מה הקשר ממוסחר? אני לא מבין. and still, it's not too far that they've got to go, but they need to be careful with some of those dips in the elevation. מי לקח את הדו בעונת 9 בוורלדקאפ? אקווה ו... מי לקח? צ'אט, אקווה ועוד מישהו, אני לא זוכר מי השני היה. אקווה ועוד מישהו לקח. אקווה וקוויזי, לא? מליבוקה! מליבוקה וטונס! חיים, אחי, אני לא מאמין. איזה מטורף, אחי. איזה כיף לראות אותם חיים, אחי. כן, ודאי. I thought they did for a second. I'm not gonna lie. The ambush comes out and Miro puts up a fight already. Now he knows. Wait, there was someone lurking underneath us. אני לא מאמין. מליבוקה מחליטים לפרוץ את קופר ומרו. ניירוקס ואקווה, נכון, ניירוקס ואקווה. טעות שלי, טעות שלי. צ'אט, מליבוקה פורץ את המקום ראשון, מה אני רואה? put a devastating stop to Miro and Cooper's run if Miro and Cooper are not careful in their rotation. Now, it does seem as though the time being, Miro Cooper, they're going to take a moment here just to collect their thoughts, fully ensure that they've got... מליבוקה נכנסים בהם, אחי! Thomas, though, he's tired of waiting. He's just going to look to charge right through them. מה אני רואה, אחי? Good shot, though, placed from Miro. הם פשוט פורצים אותם, אחי. Looking to try and turn back. שמע, איך יש להם כזה הרבה טאגים, צ'אט, הם 690 דמג' אבוב, ואין להם קיל אחד אפילו, וואו. איזה מטורף כמה טאגים הם קיבלו, אחי. Here's one of the strengths too. This is their drop. They know exactly how to maneuver it, so great for the time being, and they're just like, hey, look, we have so much surge. Let's just chill out. They go to the boat, they retreat back, go back to the heals that they know are there, and they play it smart. יואו, איזה חוליגנים, וואלה, באמת חוליגנים, אחי. עדיל וסאביץ' חיים? כנראה, כן. מליבוקה מת, לא. טרץ חי, טרץ חי את אייג'רס. אני רואה למעלה שמאלה, קאמים. קנדה מת, מליבוקה מת. תומאס נראה לי עדיין חי, לא בטוח אבל. הנה, אני רואה תומאס חי שם, אתם רואים? דוק חי. קוויזי ווינו גם חיים. יו. Danger from above here. Queasy gonna need a moment just to replenish some of his shields. You know what? Re and Ritual as well. You gotta give them so much credit. They are continuing to find combinations. They may very well be another team fighting for top 3 by the time this is all over. פיקסי וצ'יטין עדיין חיים. They're just trying to hold on to their second place. טופ 2 של הטורניר. Their way to number 1. אנחנו רואים שם את מונאקו, גבזרה ונוקי ממול. It's gotta be done if they want to be the global champions. G and Pixie running past the team here. Don't go for the peak, but instead play defensively now. It's Gab Zero in the box next door. Another team lands on him. Who is this? Zuma. Zuma FNBR, פורץ, חושב שהוא איזה גנגסטר. Huge threat right now for Cheatin and Pixie. Cheatin doesn't exactly have the most ammo to work with right now. It's going to be super dependent on his Maven auto shots to connect. Pixie is well trying to break the shields with this breacher, but it's going to be Source Yumi still just outside of their box.
Pixie now trying to see if he can buy his duo a little bit of time here. מה אני רואה? איך מגריפים אותם? מה אני רואה? That might have been the biggest mistake right there. They pulled Source into the box, but they are so deathly afraid of losing second place. They are getting pushed back when they could have easily finished the elimination. But this is tournament fear. לא מאמין, לא מאמין. This is placement fear starting to kick in here. You can almost see the panic. This could be one of the most expensive lessons they learn. I hope they fight back here. It is טוב! just לא, crazy צ'יטין מת. right now. How hesitant Pixie and Cheatin are, and the hesitation is finally going to cost them. Cheatin has been knocked in the process. Pixie picking up his teammate now, hoping nobody realizing that he's just below. But he realizes now he's gonna have to forfeit it. Tries to wrap around now to use לא מאמין. won't be able to find the breacher shot that he needs though. Down to אחי, his last 17 מה הם עושים? shotgun shells here inside of this breacher. Twin mag not gonna do him much good in such close combat. And Pixie now looking for the full retreat, throwing out. פיקסי מנסה לשרוד לבד. איזה טעות, הבן אדם אכל פול בוקס, אחי, פול בוקס הבן אדם אכל והם לא פתחו עליו. הוא לחוץ רצח, כן. זוונו וקוויזי יורים על פיקסי. High from this rock, hope that the chest can give him something, anything to work with. He needs builds from that. That's all he's trying to get at this point. No rocket ram or anything in sight. He's just got to keep going. Vino shuts him down. ג'י לפיקסי. וברייסקס יכול, הבן אדם נו ניימר, יכול פשוט לעלות למעלה, אחי. קופר ומרו ניצחו את הטורניר. ג'י, חברים. But you can see their composure. There's no celebratory factors coming out just yet. They know Bryce, Chubbs, Cammy, Seti. These are teams that could definitely make a resurgence if they're not careful. They want כמה פוינט זה ווין? 65. in this moment. זהו, הם ניצחו צ'אט. ג'י, נראה לי שהם ניצחו. Just outside the edge zone here. Decent amount of ground to cover as well, but Chubbs as a solo. לא בטוח שהם ניצחו. וואלה, תקשיב, זה נוקס, האמת. לא, אין סיכוי, אחי. מי יעקוף אותם, אחי? אין סיכוי שמישהו דופק 20 קילים ווין, זה לא הגיוני, אחי. אף אחד לא ידפוק פה 20 קילים ווין, זה נוקס, זה מוגזם, אחי. Gotta play to the instincts. Here we go. Rocket Ram comes out. He's off to the air here. Down is gonna land. Potentially on a team. Meanwhile, Miro's in a fight. Continuing to push through this lobby here. Placement points now to be earned. Every team that falls now will push teams closer and closer to more prizing. מה, זה שחקנים הכי טובים בעולם. נראה לך הם יעשו איזה 20 קילים פה, זה לא הגיוני. איפה? מליבוקה. מליבוקה, איפה אתה, אחי? אני מקווה שמליבוקה חי, אחי. הם קפצו על טייסון והם הרגו את טייסון, אני לא מאמין, אחי. אין, אחי, הם כל הזמן עושים ריפרש באמצע, הם לא מפחדים, אחי. מירו חי לבד. קבל קיל. עוד שניה מוריד את הבן אדם. ופסטרוקי מת. זהו, ג'י. וואלה, תקשיבו, צ'אט. תקשיבו טוב, שעם הברייסקס הזה, לא, אין סיכוי. עם קאמי וסטי, נותנים 20 קילים ווין. עם ברייסקס, עם קאמי וסטי, עושים 20 קילים ווין פה, הם ניצחו. קאמי וסטי 20 קילים ווין 15, בסדר, לא 20, בסדר 15, אחי 15 קילים ווין. אם הם עושים את זה, הם עושים פה אגדה. לא, מה אני רואה? סטי נלחץ, שם רוקט. סטי ממשיכים הלאה. סטי עוד שנייה מת. יש להם סלארפיק, יש להם הכל, יש להם ביפיקים, יש להם כל דבר אפשרי שהם צריכים במשחק הזה. ממשיכים לזון, נכון, זה באמת לא... קאמי, הנה, מתחיל לרסס את... יורה במאני מייקר 1 HP.
מאני מייקר פה סולו אחי, כל הכבוד. קאמי וסטי. הם לא יודעים את זה, אבל אם הם הורגים עכשיו 13 אנשים, הם ניצחו את הטורניר. הם לא יודעים את זה, אבל הם פשוט לא יודעים את זה. סטרייקר ועוד מישהו, אייקורן חי. כמו סולו בלי מאץ, אין לו כלום. אני לא מאמין. לא מאמין מה הולך פה צ'אט, זה הולך להיות כזה משוגע. אם הולך להיות פה קאמבק של הישראל, משהו מוגזם אחי. וואו אחי. מאז פה מאחור, אייקורן מנסה להוריד מישהו. כי בלי מאץ, בלי כלום. הוא מנסה לחפש קיל. הזון חוזר אליו, יש לו מזל בחיים. יש לו מזל בחיים. קאמי וסטי עדיין חיים. קאמי וסטי ממשיכים. עשו קיל אחד, יש להם קיל אחד. קאמי, הוא צריך את הסלרב ג'וס. צריך לשים את הסלרב ג'וס. הוא ממשיך לרסס אנשים, הוא מבין שזה כבר לא משנה. הוא עדיין לא עושה כלום, הוא רק מרסס אנשים. חייב לשים את הסלרב, שים את הפאקינג סלרב אחי. שם סלרב. ממשיכים לכיוון הזון, הרגו את רייט נראה לי. נראה לי הרגו את רייז. לא הרגו את רייז. אין להם קילים וזהו חברים. זהו צ'אט. חברים, ג'י למרו וקופר שכנראה ניצחו את הטורניר, כאילו בטוח ניצחו את הטורניר, אין סיכוי שלא. קאמי וסטי כנראה טופ 2 וכן, בינתיים מה נראה אבל מי ינצח? צ'יקו, מה אני רואה? צ'יקו באינגרום אחי. מה צ'יקו עושה שם? עם ישראל חי, עם ישראל חי. קאמי וסטי מנקים את הלובי, הורגים 3 אנשים. הורגים 3 אנשים, סליחה. טרולקס צ'יקו באייגראונד עם 6 קילים. 2v1 סיטואשן. בטמן בוגה באייגראונד. סטי דופק. אמר, מעיף 2 באוויר! מעיף 2 באוויר! האם זה ווין? צ'יקו מת. טרולקס נשאר 100 HP. קאמי שם מד מסליחות הזון. טרולקס יודע את זה. מקבל את הסייפון. טרולקס נופל. קאמי מתחתיו. אין לו מאץ. אין לו מאץ. טרולקס יורד למטה. מנסה להוריד את הבן אדם. קאמי אוכל 1 HP. לוקח את המדמיסט. לא לוקח את המדמיסט. וטרולקס מנצח. טרולקס וצ'יקו מנצחים. טרולקס נותן פה קלאץ' של החיים. אחלה טרולקס שבעולם. ג'י. מירו וקופר חברים. מירו וקופר. מירו וקופר חברים. מירו וקופר, אח שלי היקר. אשכרה, $1,000,000 אחי. מירו וקופר חברים. מירו וקופר חברים זוכים בוורלד קאפ 2023. אח שלי היקר, וואו. מה אני רואה אחי? איזה מטורף זה נראה אחי. אשכרה $1,000,000 הביתה אחי. קופר ומירו שחקני NA סנטרל מטורפים. קאמי וסטי כמעט הקליטשו את זה, עשו טופ 2 אבל עדיין אחי טופ 2 לוקחים לעצמם הביתה $325,000 כל אחד. אני לא מאמין. איזה מטורף זה צ'אט. איזה מטורף זה אחי. ראית איך הילד הקטן נתן לו כיף בדרך? אני מת אחי. They did not stop Mini Minor Kelly. They had eyes and sight on that trophy. They came into today. They knew what they wanted and they broke through. What a start for the day for them. What a finish to the day for them. They were almost faultless. World Cup? לא, זה לא World Cup. איזה World Cup? נראה לכם. They could have been better. Maybe they could have done that differently. They just popped off
I don't know how they did it. Every אשכרה, הרגו את טייסון, מסכן טייסון, אחי, פשוט תופסים לו על הבוקס, אחי. זה מסכן טייסון, אחי. קפצו עליו, אחי. Almost perfectly. It was absolutely incredible to watch this duo do what they do best, and that is consistency. What a great storyline for this duo. דוק איפה בוגה, עזוב, תכף אנחנו נראה טבלה. טוב, יאללה, עזבו צ'אט, בוא נראה טבלה, עזבו אתכם. עזבו אתכם, חברים. בוא נראה טבלה. אתה יכול ללכת לישון, אח שלי יקר, מחר בית ספר. טוב, חברים, טבלה סופית של היום המטורף הזה. מרו, לוקח $1,000,000 הביתה, עם קופר, מתחלקים אחי, חצי חצי, כמו שצריך אחי, $500,000 אחי, ככה בצ'ילינג, אתם יודעים מה, $500,000 ככה בקטנה, לא משהו מוגזם. קמי וסטי, במקום השני, עם $325,000 כל אחד. $650,000, מחלקים חצי חצי, ככה בקטנה, אתה יודע, לא משהו מוגזם, אתה יודע, בצ'ילינג, כן. טרולקס וצ'יקו שהביאו ווין עם 9 קילים והביאו 2 ווינים back to back שהקליטשו להם את המשחקים, כי תראו, טופ 43 מתו ארלי, טופ 43 מתו ארלי, טופ 17, טופ 10, כלום. דפקו 2 ווינים אחי ולקחו $400,000 הביתה וחילקו את זה לשתיים, חצי חצי ככה בקטנה, אתה יודע, 200,000 אני אתה אחי, הכל בסדר, זהו, אני בסדר איתך. צ'יטין ופיקסי שגם הביאו 2 ווינים רצוף, ואז קצת התחילו להתדרדר, אבל לא נורא אחי, הכל בסדר. לוקחים 150,000 כל אחד הביתה, ככה 300,000, חצי חצי, ככה בצ'ילינג, אתה יודע, ככה בקטנה, מה, 150,000 לא בא ברגל אחי, אתם מבינים? שלום, שלום, אח שלי היקר, לוקחים 100,000 כל אחד אם אני לא טועה, נכון? בוא נראה. כן, לוקחים 100,000 כל אחד. שלום, אחי. אשכרה שלום, אחי. שלום לוקח 100,000 כל אחד, אחי. שלום, אחי. אשכרה שלום. ברייסקס גם לוקח טופ טוב, טופ 6, טופ 5. אייקון, טופ 7. לא רע בכלל. ימזו נתן קלאץ' מטורף. טופ 6, 3 קילים. ונו וקוויזי, טופ 11. לא רע בכלל. פינקיו וויקו שמתו ארלי. טופ 10. נכנסים לטופ 10 כמו שצריך. וניה קק וקרמי, טופ 13. פלקון טייסון ומרסטאץ', טופ 15. קנדה ואייג'רס נכנסים לטופ 20. הם כרגע בטופ 18. לא כרגע, זה סופי כאילו, כן? סופי. בוגה, מטופ 49. עולה לטופ 23 בכולל כל הטורניר הזה. נותנים משחקים אחרונים מטורפים. משחק האחרון קצת לא נורא, אבל הבנתם. 2 משחקים טובים לפני זה היה להם, וזה מספיק טוב. 23, זה הטופ שלהם. מיסטר סאבג' וודיל, טופ 36, מאכזבים אותי, מתים. ארלי 34, מליבוקה ותומאס גם מתים ארלי, קיל אחד. זהו, הלך עליהם אחי. הפסידו אוף ספאון 4-1 אחי. הם הפסידו 4-1 צ'אט, 4-1 לקנדה אחי. 4-1 לקנדה הם הפסידו, ואנלאקי אחי, אנלאקי מה שנקרא. אלכס וורפי, הטיימאוט שני היחיד, עושה טופ 49, טיקי וקוונטי פרשו בשיא אחי, מתו עוד פעם ארלי. כן, קלאונסקי גרולס, גם שחקנים רוסים, טופ 46. איפה מאני מייקר? מאני מייקר? לא, מאני מייקר עולה לטופ 35. רגע, כמה זה טופ 35? טופ 35, $16,000. מאני מייקר עם $8,000 הביתה, אחי. נייס, אחי. מאני מייקר $8,000 ככה הביתה, אחי, בצ'ילינג, למה לא? סבבה, זורם, אחי, יאללה, למה לא, אחי? אחלה, מאני מייקר. בן 14 עושה $8,000 מטורניר, אתם מבינים מה זה צ'אט? ואני, אחי, כמו NPC, אחי, יושב בצ'ילינג. טוב, חברים. בואו נראה מה יש להם לסיום שם להגיד, וב-FNCS הזה בואו נראה רק את הסוף אחי, ויאללה, ונלך נעשה איזה משהו. אתמול הוא דפק קלאץ' אדיר. כן, יודע. I'm in. Yeah, same. I got dropped down. I got dropped. Hold on. I'm in the box. Jordan. Get body, show.
Got finish. וואי. I got mass. I'm playing my life. Man, you could just you hear that moment. I'm nervous. Why am I nervous? He already knew, right? You heard it from Cooper's watch. Dude, I got a big smile on my face. They knew going into that last game. It was just a victory lap. They had it all locked up. Yeah, they did. בוא אחי, טרוליקס סידר להם עכשיו עוד $100,000 כל אחד בקבץ המשחק האחרון. וואלה כן אחי, דפקו מטורף אחי. What is the feeling like to do that? It must be absolutely incredible. דפקו משחק מטורף They אחי. didn't just back down. They didn't just try and double key and make a mess of it. They wanted to close out strong, and even in that end game, they played very, very well. And I mean, you can forgive them for being a little bit nervous in those moments, I think. Oh, it is definitely deserved. And I mean, just looking at how far ahead they are from the rest of the pack, to say that you are almost 60 points ahead of the reigning invitational champs of Cammy and Seti is just another accolade to add to their belt. אתם רואים את זה או שאני מדמיין? A special surprise right now. We do. Gents, if you don't mind putting on these headsets, no big deal. We just have your FNCS Global Champions right here on the stage. Royal Arena. הנה קופר ומרו, אח שלי יקר. Mero and Cooper. Guys, first off, let's go, guys! Let's go! You did this! You guys have worked so hard. Let's first shine a light. The coin toss. Talk to me about this coin toss. How did this all go? Is this real? Is this made up? Yeah. I didn't really want to play the game too much no more. And I was like, you know what? I'm doing nothing better. I'm getting a teammate and I'm coming back. I don't care. Like, I flipped the coin and I was like, all right, we'll find on Cooper. I mean, did you think back then a coin flip would lead to $1 million FNCS Global Championship title? I mean, not at all. I mean, back then I only had 5K earned when we started playing. Oh my gosh. Gotta up that number now. Oh yeah. He's the best to ever do it. צ'אט, אתם שמעתם את זה עכשיו? צ'אט, אתם שמעתם את זה? צ'אט, הבן אדם הזה, תקשיבו טוב. מרו לא משחק במשחק הזה, סבבה? והוא אמר לעצמו, מה, אני אחזור למשחק הזה? אני לא יודע. הוא חזר למשחק הזה. הוא חזר למשחק הזה. לא היה לו טימייט, לא היה לו כלום, אוקיי? סתם זרק מטבע, אמר מה אם אני אשחק, בום, קופר. קופר, $5,000 ארנינגס, $5,000 ארנינגס, עכשיו יש לו $505,000, אוקיי? זהו, והם פשוט אחי $500,000 יותר אחי תשמע, איזה מטורף זה אחי. תשמע, איזה מטורף, צ'אט. הוא אשכרה אמר עכשיו שהוא לא יודע אם ישחק, הוא לא יודע אם הוא ישחק במשחק הזה בכלל, והוא פשוט כאילו, וואו אחי, אין מה להגיד אחי. מטורף אחי, אין לי מה להגיד. וואלה מטורף, בני כמה הם אין לי מושג אחי. אבל נראים 18, נראים 18-17 כזה. I came here very nervous. I mean, this being my first major LAN, I mean, this is my third grand finals in general. Wow. I came in super shook. I feel like I was really unconfident. So going into Heat 2, I kind of just played my own game. Mero helped a lot with that the day before. He just got me locked in, got me in my game. And then finals, I just never played better in my life. It was amazing. It's insane. That's absolutely fantastic. I mean, you know, obviously, Mero, you're so decorated. וואלה מטורף, And אחי. there's so many times where I feel like we kind of almost not discredit Cooper, but it's like we talk so much about you, and then on this stage, Cooper, dude. What? מה לעשות, מקסר, אחי? מה לעשות, אחי? מכרו, הם פחדו, אחי, אין מה לעשות, זה פחד. הם בני אדם בסופו של דבר, אתה מבין? הם גם בני אדם, אחי, הם גם מפחדים לפעמים, אתה מבין? אין מה לעשות, אחי. זה מה שיש. טוב, צ'אט. וואלק. וואלק, יחזבו. הרבה יחזבו, צ'אט, הרבה יחזבו. אבל מישהו שאני אפילו לא מכיר, וגם יש לו דור רנדומלי שהוא פשוט זרק, אחי. אתה דפוק, לקופר יש 60,000 ארנינגס? וואלה, לא יודע, הוא אמר שיש לו 50,000. 5,000 הוא אמר, הוא אמר שיש לו 5,000. יכול להיות שב-FNCS Finals הוא עלה, ואז ככה הוא עלה, כאילו, אני לא יודע. ואז גם עלה לו הארנינגס ב-50,000. לא יודע, אני לא יודע, אחי, אני לא יודע גם איזה ריג'ן הוא אפילו. קיצור, צ'אט. מה אתם אומרים? מה אנחנו עושים עכשיו? הוא אמר שהיה להם 5,000 כשהוא הכירו?
נו, בסדר, נו. מה זה משנה, אחי? טוב, מה עושים? צ'אט, מה אתם אומרים? בוא נראה כמה לייקים אני. רגע, נכנס ללייב. בוא נראה כמה לייקים אני. וואלה, 544 לייקים. וואלה, מכובד, אחי, מכובד. שחקן. איך שלי היקר. צ'אט, אז מה עושים? צ'אט, דו עם זה נוקס. מה אני שומע? וואלה, אני עייף רצח כבר. מובזון? לא, זה מובזון. טוב, בוא נעשה 1v1 עם צ'אט. בוא נעשה 1v1. מה זה? כמה יש לי אנשים במפה? 14 אנשים. בסדר, נו, נזרום. יאללה, 1v1 קצת. ויאללה, מספיק, אחי. ומספיק להם, אחי. חייב לנוח קצת, חייב לנוח. אני 5 שעות בלייב. אני מדבר כמו פסיכופת. שלא יישבר לי הכל בסוף, ואז אני אתחיל לדבר כמו איזה ילדה, אחי. יאללה, יאללה. בזריז, אחי. בזריז. זריז. ריז. שימי לייק YG. Don't get me dirty. פרש חכה. אין, התחלנו, אח שלי. סימן קרא מפה. סימן קרא מפה, וורטקס, הגבר. סימן קרא מפה עולה למטה בתיאור, 1 מה-2, הגבר. מה אומר פרש? מה אומר אושר, אח שלי יקר? מה אומר אחי? נו, מה אתה אומר? ציפית לאיזה שקופר אחי ינצח? לא איזה. גם אני לא, אחי. איפה ודיל וסאבג'? איפה, אחי? מה יהיה? וואלה, התבאסתי שהם מתו. אין מה לעשות, אין, זה פיינל, זה שחקנים כל כך טובים, זה כל אחד עם השיטות שלו, משהו מוגזם, אחי. אני 28 פינג, אני גם מרגיש את זה. מה, גם אתה? אני 29, אותו דבר. כן, מטורף, כאילו. נכון, אתה מרגיש? איזה מפה, וואו. כן, איזה מפה, וואו. מה לעשות, אחי? אין, פרש שחקן, אחי. אין, זה מפה של פרש. מה, אני כבר עייף, אין לי כוח לשחק באמא שלי, אחי, אני לא חדובי. לא. אחי. שחקן! מה זה? אכלת שיטון, אחי, מה זה, אחי? מחר בית ספר, הולך לשאול, מה? מה אומר אושר? מה, אתה משולש, אחי? לא, אין מחר, וואלה, אין מחר. מה אתה אומר? נו, אתה מבין זה נוקס? התחילו לשחק לפני 2 עונות, בום, אחי, $1,000,000 הביתה. נכון לך? פול בוקס? פה, בבוקס שלך? אני כזה טוב עם 0 פינג, אחי, זה לא יאומן. וואו, איזה טוב אני, אחי. אתה 0 פינג? זה בטח. לא 0 פינג, אני 29, אבל אחי, אתה יודע, הבנת. הבנת את הרעיון, אחי. יאללה, שחק. ג'ימי, לייק YG. Don't get me dirty. איפה זה נוק? זה נוק, שומע? זה נוק. רגע, מחר יש טורניר של דו, נכון? כן. מנדיקה. איפה זה נוק? זה נוק, שומע? אתה בא לשחק מחר את הטורניר של הדו, אחי? נראה להם מי הכי טוב בארץ, אחי? אחריי. נו, אתה מבין? זה נוק מטורפים, אחי. 560,000 ארנינגס, אחי, מפורטנייט. וואי, מה זה? מטורף, מה זה? למה אתה מתנופץ? זה נוקס. איפה זה נוקס? הלו, זה נוקס. אתה בא מחר או לא, אחי? הלו. שאני אדע פשוט. מה זה נראה מה יהיה? המניאק. טוב, הבנתי אותך, זה נוקס. אין, הוא לא רוצה לתרגיל עם הדו כלום, אין. אין לי כוח. מחליף דו, אחי. טוב, יופי. זה התשובה שאני צריך לשמוע, זה נוקס. מה זה... טוב, גם בהתנסות כזה, מה זה טוב, לא הבנתי, זה נוקס. לא הבנתי, זה נוקס. שחקן. וואלה, מפה חלקה או שוב. מפה חלקה, אחי. וואלה. איזה קוד אתה שם בחנות? FHF, מה זה? ידעתי, אחי. אין, רואים את הכישורים, אה? מה? הכישורים מהקוד שלך. נו, נכון.
ג'ימי לייק. מה, קוד פרש? תרשום סימן קריאה מפה בצ'אט, או שתרשום, רד למטה בתיאור ואתה תראה את המפה. משהו ממש, מפת 1v1 של פרש. פעם אחת שיחקתי איתך באיזה שבת שלא היית בלייב, שמתי לך פיקקס ופשוט יצאת, אבל לא היה מכבד. מה? איזה פיקקס? יש לי את זה בטח. כן, בטח פייק אחי. בטח רק הפייק. לא פייק, אל תדע. יש לי פייקרים, אתה יודע. לא. מה לא? טוב, ודף לך עושה לי פיקקס, אחי. אני ראשון על צ'ארג'. לא יודע על מה אתה מדבר, אחי. קון? פול פיס? פול פיס? קון? די. קון? 100? למה לא 70? מת? שחקן! אח שלי יקר. מי השחקן הכי טוב בארץ? אני. מה? מה אני שומע, אחי? תודה. אתה לא יכול לזרוק אותו, הקליט שלך ב... אני מת מקסרי. סתם, הכל בצחוק. ינוב. קון? קון? היית בתוך הקון, אני מת. פיס? אני כזה טוב, אחי. 100? 40, איזה כיף. בסדר, אחי, אתה בסדר? לא כואב לך הראש קצת? למה כואב לך הראש, תגיד? לא, אני מרגיש טוב. אתה מרגיש טוב? יופי. זה היה הכי חשוב. רואים? למה אתה עוד 40? מה זה? שחקן! אח שלי היקר, על מי אתה בא? על מי? נגמר הטורניר? נגמר חברים. נגמר הטורניר. עכשיו אנחנו משחקים בטורניר 1v1 אחי, במפה של פרש. סימן קרח בר, נועם, אח שלי יקר. רייזר וייפר אולטימייט. סימן קרח בר, לא יעלום עכבר. הופ, איזה סייד ג'אמפ, ראית? כן. הופ, פיס. הופ, עולה לייט. הופ, שם לך קול. הופ, פה מאחוריך. הופ, אני פה מקדימה אפילו. הופ, אתה עולה לייט. אכלת קול, פיס. אין, אתה יותר טוב, עזוב, אחי. תלמד אותי, אחי. מי ניצח? מירו ניצח, מירו. מישהו רנדומלי ניצח, שאף אחד לא מכיר. פול בוקס? פול קאון? פול בוקס? 80? 60? די. פול בוקס? אתה רוקד לי בבוקס? 1 HP, נט? לא. אחי, אבל למה אתה רוקד לי בבוקס? אתה בסדר? כן, בסדר. חלס לרקוד, אחי. תתחיל לראות. אני מסתלבט, רושם. הכל בצחוק. שלא תיקח את זה קשה פתאום. הופ, פול פיס? 100? עוד 40. איפה אתה? פה, מסתכל לך? פה? כן, פה, מעליך? בבוקס שלך? איך פול בוקס? פה, בפול בוקס, אחי. פה, אחי, פה. פה? כן, פה בדיוק. פה בדיוק, אחי. יש לך המלצה לעכבר על תחולתי? הנה, רייזר וייפר אולטימייט, אחי, עכבר מטורף, אחי. אני אישית אוהב. פול פיס? כן, אתה בטוח? לא. מי עכשיו בפול פיס? מי עכשיו בפול פיס? הובטח, אני יודע שאתה רוצה. לא, אני חשק. יש לך חשק? בסדר, אני פה למעלה.
ראית? טרף, לא? עליך, עליך? וואי, 70 בית. תחתף? יואו, וואי לתת לך. די, אחי, כמה? איך בא לתת לך פיקקס? אתה לא מבין. שהוא, שחקן! מי שחקן? אני לא יודע. מה? אני שחקן? באמת? לא מאמין. מה SMG? מה הקשר SMG? די, אני לא SMG, כן? למה שאני אקח SMG, אחי? משחקים מהר. SMG זה לנו במרצח. פופיס? מה? נכון, פופיס, שכחת? אמרתי לך. פופיס? אתה סקאם? קון? זה סקאם, לא יודע. אתה תחוי? פופיס? אתה נכנס בקיר, אחי? אתה בסדר? בסדר? יש פה חלון, אחי? אני מסתכל בחלון? שלום? שחקן! אח שלי, בגלל זה צופים בי, אתה מבין? וואלה. אוקיי? יאללה, בוא, ראונד אחרון, אחי, ואני מחליף. סבבה? יאללה, אושר, גבר מלך. I believe I can fly. I believe. אני עולה לייט, אחי, נפלתי פשוט. שבעים ותשע? מה קרה, חמוד שלי? לא, לא, ביי. לא, אחי. לאן אתה בורח, חמוד שלי? לאן אתה בורח? זה לא הולך להיות פיקקס. לאן אתה בורח? על מה אתה מדבר? איזה פיקקס? סתם קופץ עליי עם פיקקס, אה? לא. מה אתה עושה פה? איזה פיקקס? בוא, עוד אחד, רק על... לא, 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 זהו, אני שחקן, אח שלי, אני שחקן הכי טוב בארץ. יאללה, ביי, אח שלי, אוהב אותך אושר. היי, הלו. מה זה? מה אתה עושה, אחי? לא הבנתי. מותר, מה זה מותר? בוא. מי אתה בא? לא הבנתי. אתה יודע על מי אתה בא? קח. על מי אתה בא? על מי? השחקן הכי טוב בארץ, אחי, אתה בא אשכרה. לא, אתה אפס פין. השחקן הכי טוב בארץ, אתה בא עליו, אתה מבין? אתה מבין למה אתה... על מי אתה בא? אתה מבין, אחי? כן. יאללה, ג'י אחי. תודה רבה ששיחקת איתי, אגב. אוהב אותך, ביי. תודה על המשחק. יאללה, ביי ביי אושר. אוהב אותך, אחי. היה כיף להתשיף. וואו, איזה לובי מטורף זה היה הצ'אט באמא שלי. היה לובי מאחד החלקים ששיחקתי בחיי. יואו, עוד לובי כזה באמא שלי, 28 פינג, אחי. יואו, איך אני אוהב את הלובים האלו. יואו, איזה לובים, אחי, נודר, אני... יש לי אורגזמות, אחי. איזה לובים, אחי. תעשה שרתים? אוי ואבוי, אני אעשה שרתים, אחי. איזה שרתים ואיזה נעליים, צ'אט. מה אומר, טרוויסקוט, אתה בלייב, אחי? מי זה, אחי? מה השם שלו? אתה בלייב? תעשה עם הראש, תעשה עם הראש, כן, אם אתה בלייב. מה לא? תעשה כן עם הראש. אתה עושה לי לא עם הראש? אם אתה בלייב, תעשה כן עם הראש. כן עם הראש, כן עם הראש. כן, יופי, יופי. יאללה, שחק, אחי.
אדי דאון משהו. וואלה, לא יודע מה השם שלו אפילו. אדי דאון... אלון? כן, אדי דאון אלון, אחי. יאללה, אלון, בהצלחה, אחי. לא, אין לי אמו, אחי. אין לי אמו, אחי. מה קוד למפה? סימן קרא מפה, אחי. או למטה בתיאור. תרשום סימן קרא מפה, אחי, בצ'אט, וזה יופיע לך את הקוד. בוא תשלח פה את הקוד. איזה מפה מטורפת, צ'אט, באמא שלי, אחי. אתם ראיתם מפה כזאת חלקה בחיים שלכם, צ'אט? תגידו לי את האמת, אבל... איזה מפה מטורפת, אחי. וואו, מי זה, אחי? למה אלון כזה טריירד, אחי? מה יש לו? טריירד אלון הזה, אה? הוא עושה אדיט עם עניינים, הוא פשוט מחכה לי, אחי. טוב, יאללה, אז גם אני אתחיל לעשות לחכות, אחי. אני מוריד לו 40, אחי. מה זה, הוא צ'יטר? לא הבנתי, מה זה? רגע. נבנו לך את המפה, אני בניתי צ'אט. מפה מטורפת? אני בניתי צ'אט, בניתי במו ידיי, אחי. מה זה, הוא נראה לי, שומעים? נראה לי יש לו צ'יטים, צ'אט. לא יודע למה. כאילו פוגע בי כל כדור, אחי, משהו הזוי. לא יודע, מוזר, אחי. הוא עדיין פוגע, אחי. מפה של שחקנים? שחקן! אח שלי, ברור ששחקנים, מה זאת אומרת? שחקנים! יאללה, פרש, אני עייף, אני הולך קצת צ'ילינג לחדר, דבר קצת עם חברה שלך. מה אני שואל? עם מי אתה תדבר? מקסרי, לא הבנתי, אתה רוצה בן, אחי? בדק מדבר עם חברה שלך, תשמע, אתה מסתלבט, אה? יש מלא צ'יטים, ברור שאני יודע, סופלר. עכשיו אני לא יודע, אחי. זה קצת מוזר איך שהוא יורד. אני שונא חונקים, אחי. תילחם, אחי, חלאס. וואו, אנחנו 5 שעות 44 דקות בלייב, אחי. וואלה, ב6 שעות אני סוגר, כאילו לפני. כנראה שזה היה המשחק האחרון שלי. כאילו, לא, נעשה עוד אחד ואז אחרון, וזהו. נעשה כאילו את זה, ואז עוד אחד וזהו, סיימנו. אני פשוט שחקן, אחי, אין,
אין, לא סתם אני צופים בי, אחי, אין, באמת. שחקן מטורף, אחי. בסדר, מי שיצא איתי, יצא איתי משחק אחרון, אומרים. יאללה, צ'אט, אז תהיו מוכנים, אנחנו תכף מתחילים. אחרי הראונד הזה אני מחפש אחד חדש. יאללה, תהיו מוכנים, צ'אט, יאללה, חברים. הבא בתור. יאללה, ג'י אחי, אלון. אלון, אם אתה שם קוד FHF בחנות, תעשה כן עם הראש. תעשה כן עם הראש אם אתה שם FHF. כן, אח שלי היקר. רק FHF, גבר. אוהב אותך, אלון. ג'י אחי. רק אתה טוב. אחלה אלון שבעולם. יאללה, אחרון חביב, צ'אט. אחרון חביב, ואני סוגר את הלייב. וצ'אט, מחר, לייב מתוזמן, לייב, אלכס. סרטון מתוזמן, מחר, על איך עשינו ירנינגס, חברים. ואתם תראו משהו, סרטון מטורף, אחי. מה אומר מיכאי? מיכאי, אח שלי יקר. מה אומר? מה אומר, אח שלי יקר? איך אתה מרגיש? וואלה, סבבה. וואלה, טוב לשמוע, אח שלנו יקר. וואלה, צופה לך בכל לייב, אוהב אותך רצח. גבר מלך, אוהב אותך גם. איי. וואו, מה זה? עמיחי שחקן, מה זה? למד ממני. יש לו גם את הסקין שלי. וואלה, למדתי ממך. יש לו גם את הסקין שלי, לא סתם. שחקן! טוב. למה יותר טוב, אח שלי יקר? כן, אני שחקן הכי טוב בארץ, זה מובן. אבל אח שלי, לא להיכנע, אחי. להמשיך הלאה. ללמוד מהטעויות. ברור. נו, יאללה, אז תן בראש. רק עם ישראל. הופה. אתה עושה גם מנטלי, מה? ממי הוא למד? ממי למדת? תספר לנו. יש לי את הלקיחה אוטומטית, הורגת אותו. שחקן! אין, אני שחקן פשוט, אחי. כן. יאללה, בוא נעשה אותך עד 4, אחי, ויאללה. סבבה. אני שונא את הלקיחה אוטומטית. כבר עייף, אחי. וואו, 5 שעות היינו, צפינו בפאקינג. כן, וואלה, אתה משקיע. משקיע, ברור משקיע, אח שלי יקר. אח שלי יקר. אני נחוץ גם, אחי. אני מבין לך, אחי. על השחקן. כן. קשה זה רק נגד שחקנים טובים, מה לעשות? תחזור. אוי. אוי, מה קרה? מה קרה? מישהו פה למעלה. הופה, אכלת סתם? אוי. וואו, שחקן. יאללה, אח שלי יקר. עמיחי, אוהב אותך? ג'י אחי? וואלה, אתה שחקן. איזה קוד אתה שם בחנות? FHF. שחקן. יאללה, אוהב אותך, אחי. אוהב לך לילה טוב. יאללה, בוא. ושבוע טוב. יאללה, אח שלי יקר, אוהב אותך. יאללה. מה, אוהב אותך? אוהב אותך גם. גבר! רק FHF. יאללה, מספיק, זהו. יאללה חברים, זהו, מספיק אחי, מספיק. יאללה צ'אט. יא אחים, תודה רבה לכם על הלייב הזה. הגענו ל-13,000 סאבים, let's go אח שלי יקר. 13,000 סאבים, 550 לייקים הלייב הזה.
מטורף, באמת מטורף. אוהב אתכם צ'אט, שיהיה לכם לילה טוב, תהיו חזקים, אל תשברו, הכל יהיה בסדר בסופו של דבר עם המצב הזה, אבל הכל יהיה בסדר. מחר סרטון ב2, אל תשכחו, סרטון שידור בכורה, ככה משהו טוב, אתם יודעים משהו פסיכי. ויאללה צ'אט, אוהב אתכם, שיהיה לכם לילה טוב, נתראה מחר, וכנראה שגם יהיה מחר לייב, אבל נראה. שיהיה לכם לילה טוב, אוהב אתכם, ויאללה ביי. ביי ביי חברים, לילה טוב, שהוא, שחקן, אח שלי היקר, שחקן, לילה טוב.